מורגן. בן המלך נודר שאתה ראשון. שום דבר בינינו. בוקר טוב לכולם. מה העניינים? עידו פלייז, מה קורה? ירין, חן, גוטן מורגן. גם בבית ספר מייק? מה איתך רון? מה העניינים? תקעתי. מה איתך אחי? כל יום אתה תוקע נוד אחי? מה העניינים? ישי? באתי לחזור לישון ובדיוק לייב שלך, איזה יופי, איזה יופה. מה העניינים? ישי, בוקר טוב אחי. אז אני מבין שאתה שוכב במיטה עכשיו וצופה בהולי פאקינג מייק. מה העניינים? קרמבו, בוקר טוב לכולם, בוקר טוב משה. מה איתך יא כוכב? שלום נאוריי. היום סידרתי את המיקרופון, שומעים טוב? תחל לי בהצלחה, שיהיה בהצלחה לכולם, לכל אלה שיש להם בגרות היום. מה העניינים? ווילדרייג' בוקר טוב נאוריי. זהו מייק, מיקרופון עובד לך? כן אחי, זה עניין של כבל, הלכתי קניתי כבל ב30 שקל והסתדר לי, ידעתי שזה כבל. הולי מייק יודע כל תקלה ומוצא פתרון. מה העניינים? משה, בוקר טוב נאוריי גיימינג. מתחיל לי בגרות ב-12, מה זה מתמטיקה היום או אנגלית? יופי ששומעים טוב. מה זה מייק, ירדת מלא? מה לעשות אחי, זה אתמול ירדתי. מה זה הלייב של אתמול? לא שיחקתי פורטנייט. כל זה בגלל תום סגן. מייק עוד שעתיים בגרות באנגלית, יאללה. בהצלחה ג'וויש קיד. בהצלחה לכולם. כנסו ללייב, אני אגיד לכם את התשובות. באנגלית זה קליל. וואי יש לי בגרות היום ואני בקושי יודע אנגלית ואני 4 יחידות. אתה 4 יחידות ובקושי יודע אנגלית, אז איך זה הגיוני אחי? עוד קודם ראיתי הורג אותו, יאללה. מייק, אני הולך, יש לי שיעור, ביי אחי. מייק, בוקר טוב, בוקר טוב אליהו, מה נשמע? מייק, יש לי שיעור, ביי אחי, ביי לכולם, כל אלה שיש להם שיעור, בהצלחה, בבגרות. מאחל לכם שתצליחו. מייק זורם לדור אחרי זה? אפשרי אחי. מי אתמול ראה בדיסקורד שלי את החלקים שהבאתי? או שבכלל לא מעניין אתכם? מה העניינים אילי? בוקר טוב אח. מייק, מה אתה חושב על הנשק חדש? וואלה טיל אחי. הוא פחות מוריד דמג' אבל אני אוהב. מרגיש לי כאילו שאני באמת משחק עם נשק כזה אמיתי, הטעינה שלו, כל האנימציה שלו. אם עשו את זה ממש יפה, אבל הוא מוריד לא הרבה דמג'.
הם זורקים עליו סטינקי בומב. טוב, אני אעשה לו פלנק מאחורה, אני אבוא לבק. הולך עמית, הוא יורה מהר, כן, הוא יורה מהר, כמו SMG אחי, כי זה כדורים של לייט בולט. הוא מפיל. איזה אנשים גרועים שמפילים? No shield, baby. אני מת! איך פספסתי אותו? עוד אחד, יא רבי. נייס בלום, אחי. אני חייב לשים בנדג' בו. לא! מייק, איזה כיף שאנחנו בבית וכולם יוצאים לבית ספר. כיף לך אחי, אני רק היום בבית, כאילו מחר אחרי זה אני חוזר לעבוד ביום ראשון. יש לי מלא עבודות. בסדר, העיקר הבריאות אחי. אני לקחתי מנוחה, שלא יהיה לי עוד יותר דלקת בגב, לוקח תרופות, נח בבית, ויום ראשון חוזרים לשגרה. מייק, איך לבוא לשחק? אני 240, לא תודה אחי. וואו, כמה ירדת אחי. כן, אתמול עם תום סגן אז. אפשר שרתים? לא אחי. אני שרתים כבר לא עושה. לא כיף לי. יש רעשי רקע? מה הכוונה ברעשי רקע אחי? יש רעשי רקע או שזה רק אני? אני לא יודע אחי. מה העניינים? סטרייק? מה העניינים אחי? כנס לדיסקורד, אני אעביר אותך. אתה פה, איך נכנסת? אני פה, כן, אתה כבר העברת אותי. מי יעביר אותך? אין לי מושג. טליפרטי לי בבקשה. יש לך רעשי רקע במיקרופון? לא, אין רעשי רקע. בוקר טוב פבלו. שומעים מקלדת ויש כזה רעש של מזגן? רעש של מזגן? אין לי פה מזגן אחי. What do you mean bro? שומעים אותו? לא, הם אומרים אצלי. רגע, אני אבדוק משהו. חכו רגע, properties, filters, בוא נראה את הפילטרס. רגע חבר'ה, נסדר, נראה. ועכשיו? ועכשיו?
וואלה, אני לא שומע. גם אני לא. זה כאילו אתה בפוש טו טולק. כן, כי זה הפילטר שהוספתי, אבל עכשיו כנראה שזה יסתדר, כאילו רעשי רקע על פוש טו טולק, אבל אתה לא... וזה מוזר. איך המיקרופון פתאום עובד? כי אמרתי אתמול שזה כבל, אחי, הלכתי, קניתי כבל חדש וסידרתי את המיקרופון. פשוט הכבל שהיה הוא פגום, לא עובד. רק כשאני מדבר, כי זה הפילטרים, אחי. אני לא רוצה להוריד את הפילטרים. חכו, אני אשמע את עצמי בלייב ביוטיוב, נראה על מה מדובר. רגע. חכו שנייה, אני אמשיך לדבר. חכו שנייה. מה זה הנשק החדש? ביוטיוב, נראה על מה מדובר. רגע. חכו שנייה, אני אמשיך לדבר. זה הפילטר. תמיד זה היה ככה. אין משהו חדש. נויז גייט. כן, אני הוספתי את זה. הוספתי את הנויז גייט ואת הגיין ואת הקומפרסור. בוא נראה אם אני נוריד את הנויז גייט. טוב, אני לא מדבר, אבל תמיד יש רעש רקע. בוקר טוב נורטקס. רגע. יש לך גייט וירטואלי, נכון? יש לך במחשב. אני לא רוצה לשחק עם זה. ועכשיו? עדיין שומעים. כן, אני יודע שתמיד עד... רגע. ועכשיו? כל ההגדרות נכונות, מה? עכשיו סבבה? עכשיו טוב? אל תשחק בזה, טוב. אני לא אגע בזה. יאללה, שים רדי. יופי. תשאיר ככה, סבבה. יכול להיות ששיחקתי בהגדרות אתמול בגלל ששיניתי את הכבל וזה, אז בטעות יכול להיות ששיניתי את הסנסיביטי של המיקרופון. מה איתך מייק? בוקר טוב הראל. שלום אייל בן דוד. יאללה, עכשיו זה טוב, יופי. אני שמח. אתמול הלכתי ל-KSP, יצאתי בנזק, קניתי גם קרץ מסך, גם 16 רם, גם ספק כוח, גם לוח אם חדש. איזה סדרה קנית? מה, איזה לוחם? כן, לוחם, אין משפחה. אסוס מקסימוס הירו, 11. עולה איזה 1,500 שקל, 1,400. רק הלוח, רק הלוח. וואחד לוח. כן, קניתי ספק 850 וואט, קניתי 16 רם למחשב של הסטרימינג והעברתי את ה-16 רם שהיו למחשב של הסטרימינג, שמתי אותם במחשב של הגיימינג, כרגע אני משחק על 32 רם. הספק אני משאיר אותו בצד, אני צריך לבנות אותו בשולחן, כי הספק שיש לי בינתיים הוא לא... יש לי 650, הוא לא מספיק ל-SLI, אז הבאתי את ה-850, אני אשים אותו על המחשב של הסטרימינג, ואני אקח את 1200 וואט שיש לי שם, אני אשים אותו על המחשב של הגיימינג, ואז אני אחבר אליו את שתי כרטיסי מסך 1080 Ti, אני אעשה SLI. אבל בינתיים אני, כאילו, יש לי כל החלקים, חכה שהחלקים של הקירור יגיעו מעלי אקספרס, ונתחיל לבנות את השולחן. כבר כמעט הכל מוכן, אבל אני יכול כאילו כרגע לפרק את המחשבים שלי, להתחיל לבנות אותם בתוך שולחן, אבל אני לא יכול לדעת מתי אני אקבל את החלקים, ואז אני אתקע בלי שידורים, אתה מבין? כאילו לא יהיה לי מחשב, כי פירקתי את הכל. אבל אחרי שאני אפרק ואני אתחיל את השולחן, אז יש לי מארז למכירה, יש לי לוחים למכירה, יש לי ספק למכירה, יש לי עוד מארז, יש לי קירור של קורסר, גם למכירה. יש לי מלא חלקים שאני הולך למכור אותם. מייק, אני אחרי בגרות, איך היה בבגרות? The best. מייק, אתה יודע איך אני מביא בוסט למחשב כדי לקבל יותר FPS במשחק? יש מלא סרטונים ביוטיוב, אחי, אני צריך להביא איזה משהו, לעשות סרטון בעברית, לעלות כמו שהעליתי בסיזון 8. סיזון 6 נראה לי, אם אני לא טועה. אני נרשמתי לערוץ שלך, שלום דניאל. מייק, אחרי הלייב אתה יכול לראות מה ששלחתי לך בדיסקורד? כן, אחי.
קיצר, כל הציוד מוכן, רק צריך לשבת ולבנות את זה. אני מחכה רק שאני אקבל את החלקים, אז אני אקח לי איזה יומיים הרכבה ועוד יומיים הרכבה של הקירור ועוד יום של בדיקות וטסט, אז ייקח לי שבוע ככה בלי שידורים. איך אתה דיוויז'ן 7 215 נקודות? what the fuck? כי כשאתה עובר את ה-300 נקודות אחרי אתה נכנס לדיוויז'ן 7, ואם אתה יורד מתחת ל-300 אחרי שכבר עלית, אז זה לא, אתה נשאר כאילו דיוויז'ן 7. זה קל או שזה סיפור לעשות את זה? לא, זה סיפור אחי. אתה מתכוון לקירור מים? אני מפרק כל הכרטיסי מסך, יש לי 2 כרטיסי מסך, אתה מכיר? של ה-AVGA, GTX 1080 Ti, 3 מעבירים, אני מפרק את הכל, שם את הפלטות של הקירור מים, גם למעבדים יש קירור מים, 6 מטר צנרת בתוך השולחן, 2 מיכלים, 2 רדיאטורים, כל רדיאטורים 4 מעבירים, 2 ברזים, צינורות, כל מיני קופים, צריך לחמם, להקף את זה, זה גם צריך לעשות מאמצים על המחשבים, לשים אותם ב-100% CPU usage כדי לראות שאין נזילות, לבדוק ששום דבר לא מתחמם, צריך לתת לזה יומיים עם הרבה עומס על המחשב ועובד 24/7, שזה לראות כאילו שאין נזילות והכל תקין, ואז אני אעלה לשידור, ואז אני צריך לפרמט כל המחשבים, הכל לעשות מחדש, כאילו הכל חדש נקי. יש דבר כזה מיצב באנגלית, אבל אין לי מושג אחי. למה אתה תפסיק את הלייבים? נכנסתי עכשיו כי אני בונה פרויקט חדש אחי, ולא יהיה לי מחשב לשדר. אני מפרק את כל העמדה שלי, אני בונה אותה בתוך שולחן, אז לא יהיה לי מחשב לשדר. כאילו יומיים לבנות את המחשב, ועוד יומיים לבנות את החלקים של הקירור, ועוד איזה יום אחד ככה לטסטים. כמה זה עלה לך? חוץ מזה שהמחשב שלי כרגע, כל העמדה שלי שאני יושב עליה עכשיו זה 40,000 שקל, ועוד השקעתי עוד איזה 10,000 שקל בעוד חלקים וחלקים לקירור. היית אמור לשלם עוד 2,500 שקל לשולחן, אבל בניתי את השולחן בעצמי, עלה לי איזה 500 שקל, הבאתי כמה חלקים, ואת הזכוכית, וכל השאר אני בניתי עבודת יד כאילו. העליתי תמונות באינסטגרם, אם אתם רוצים לראות, אז אתם מוזמנים לעקוב אחריי, אני גם מעלה עכשיו כל הדברים החדשים שאני אקבל אותם, אז אם אתם רוצים להיות מעודכנים, אז זה הולך להיות פרויקטיל, אני לא יודע אם מישהו עשה את זה בארץ. אתה עם הריפר? כן ליאור. אני לא חושב שיש למישהו יוטיובר או סטרימר שיש לו את העמדה הזאת, אני אשמח שאני אעלה את הסרטון, אתם תפרסמו את הסרטון, אני רוצה שהסרטון הזה יגיע להרבה צפיות. מה איתך נירו? זה אני נרשמתי לערוץ, תודה לך גיא, ברוך הבא לערוץ. מה שלומך ליאור? יאללה, הנטיד. מה איתך נירו? גם אני אחי, הכל טוב? אני כבר 3 ימים בבית מתה מכאבים, אני כבר טוב, אני נגד כדורים, אבל אין מה לעשות, כאבים חייבים לקחת. אז הרופא אמר לי לקחת 2 כדורים ביום, אני לוקח כדור אחד, אבל בסדר, משתפר. מה העניינים מאור? אני גם רעב, אבל עייף לא, ישנתי טוב. מייק, למה אתה לא משדר בטוויץ'? ניסיתי לשדר בטוויץ' אחי, עשיתי הפסקה מיוטיוב, הלכתי לטוויץ', אבל אנשים לא זורמים בטוויץ', לא יודע. כל היום שואלים אותך איך נכנסים לטוויץ' אחי, אני בשוק שאתם לא יודעים להיכנס לטוויץ'. לא צריך תואר בשביל זה. עד שנחתתי על הטבע, לקחת לי אותה. לא שמתי לב שאתה נכון. הכל בסדר מוטה, הכל טוב. מה העניינים? טיבי. יש פה קמפייר, יש פה SMG, יש פה גרנד לאנצ'ר, אני אקח את ה-SMG. לא ישנתי מרוב שכאב לי אפילו. תרגישי טוב. קחי אנטיביוטיקה, כדורים נגד כאבים. בישראל אין קהילה בטוויץ', כן. יש פה את הדבר הזה, בוא תיקח את זה. שנייה, פותח צ'סט. סימנתי לך. בוא נראה מה זה. מה קורה מייק? שבח לאל אחי, הכל טוב, מה איתך? אני לקחתי את הצ'יפ הזה כבר. אוקיי. אז חבר'ה, תצפו בקרוב איכות פי 1000 יותר טובה. תראו, היום אני על 32 רם, ה-FPS שלי לא זז, 144. מעניין אותי אם אני אשים את ה-FPS על 240, למרות שהמסך שלי לא 240, או שאני אשים... מה? זה לא נותן לי לשים... אוקיי, בוא נשים Unlimited, נראה כמה FPS אני אקבל. בייבי, 300 פלוס.
זה נראה הרבה יותר חלק, נכון? אחרי שאתה... כן, אבל זה מיותר, אחי, אתה סתם מעמיס על המעבד שלך ואתה לא צריך את זה. כן, כן. יפה, יש לי 300, אחי. 165, כי המסך... יש לי מסך 144, אז אני לא צריך יותר מ-144. כן, כן, בדיוק. טוב, אני אעבור לבתים ליד, כי אין פה כבר לוט כמעט. אני 200 יציב, אבל אל תשכחי שאני משדר, כן? אני משדר, ואני משחק באיכות גבוהה, ואני משדר גם על איכות גבוהה ב-OBS, אני מעמיס ממש על המעבד שלי. ואני לא משדר דרך אלגטו כמו שכולם עושים, אין לי אלגטו, אני משדר משני מחשבים. לי זה הכל מחשב אחד, גם בסטרים וגם... ואני משחק כרגע על המחשב שהוא לא הכי טוב, אני לא משחק על המחשב טוב שלי, אבל בקרוב כן. בוקר טוב יא גבר, בוקר טוב איתן. אחי, אני לא מוצא נשקים, מה זה? יש לי רק M4 והנטינג רייפל. אני רוצה את הנשק החדש. בוקר טוב. בוקר טוב לכולם, מה שלומכם חברים יקרים? עד מתי משדר מייק? וואלה, רק התחלתי אחי, כולה 26 דקות. הלייב עד איזה 2-3 בצהריים. אני פנוי. אין לי מה לעשות, אין לי איפה ללכת. האישה בעבודה עובדת. היי מייק, יש לי שאלה קטנה, אשמח, בבקשה אחי. אז סלמתק. בוא לשווארמה, וואלה אני רעב מת. למרות שאתמול אכלתי שווארמה אצל צחי בשרים, לא היה משהו. אנשים כבר מוכרים אוכל, כאילו יאללה, רק למכור. כל השווארמה מלאה בשמן, מלא שומן, לא יודע איזה בשר שמים, דופקו. אני לא רוצה לדבר על זה, זה מגעיל אותי. באמת אחי, פשוט זוועה. זה כמו שאתה קונה דגים בשוק, 90% מהמשקל אחי זה קרח. אני אינפוזיה. תעשי משלוח עד הבית. קליל. מה זה אלגטו? אלגטו זה כרטיס שידורים. זה כמו, נראה כמו כרטיס מסך כזה שאין אותו בארץ. אתה צריך רק להזמין מאמזון או כל אתר כמו eBay, אלי-אקספרס. אתה מזמין את החלק הזה, אתה מחבר אותו למחשב ואז אתה מחבר ממנו כבל למסך שלך וכבל שהולך ממנו לכרטיס מסך. זאת אומרת, אם אתה רוצה לשדר אז כל העומס ייצא מהכרטיס הזה, אז אתה משדר דרך האלגטו, אז אתה מוריד עומס על ה-CPU או על הכרטיס מסך ואז כל העומס יוצא מהכרטיס שידורים. אלה שיש להם פלייסטיישן או אקסבוקס והם רוצים לשדר אז קונים את החלק הזה, כי בלי החלק הזה הם לא יכולים לשדר. מקווה שהבנת. אני אף פעם לא השתמשתי עם זה, אז אני לא כל כך יודע להסביר על זה, אבל זה מה שאני יודע, כאילו, מהסרטונים שאני רואה ביוטיוב. כמה עולה אלגטו? היום אם אתה רוצה להזמין אלגטו זה לא פחות מ-800 שקל, כולל משלוח יכול להגיע גם ל-1,000 שקל אחי. אני מדבר איתך על אלגטו HD 60, לא חיצוני, בילד-אין, לא בילד-אוט. אני מדבר איתכם, אני לא יודע אם אתם מבינים מה שאני אומר. יש פה אנשים עליי? יורד למטה? מה? אני שמעתי פה מישהו נודר. אני לא יודע איפה הוא אבל. איפה? אני שומע רק את התעלת אוויר, איפה הם? בטוח, אני הייתי עכשיו למעלה. אתה היית למעלה? כן, אני הייתי עכשיו למעלה. I'm sorry bro, לא שמתי לב אחי. אוקיי. לא, הכל טוב. בטח שמעת אותי קופץ אולי. לא, שמעתי טעינת שטגן, טקטיקל. אני, כן, בדיוק אני. אוקיי. אני רואה שם משהו, נראה לי בולר. תחנת כוח. חסר לי רק מתכת. חסר לי הכל. טוב, יש לי פול. אני אעלה לתחנה פה, אני אשטח אותה, זה מלא מתכת. סבבה.
אז כן, אני סטרימר חדש ביוטיוב ואני רוצה לקרוא את הצ'אט בזמן שאני משחק. איך אתה קורא את הצ'אט דרך מסך שני או שיש לך איזה תוכנה מיוחדת בשביל זה? לא אחי, דרך מסך שני יש לי 2 מסכים פה לידי. האופציה הכי טובה כאילו שתקרא את הצ'אט זה עוד מסך. פעם שהתחלתי לשדר לא היה לי תקציב לעוד מסך, אז קראתי את הצ'אט דרך הטלפון אחי, וזה ממש קשה, וזה כל פעם להסתכל ככה בטלפון ואתה כל הזמן שאתה בלייב והטלפון שלך צריך להיות בטעינה. אז הלכתי וקניתי עוד מסך. כאילו יש לי 2 מסכים אותו דבר, 144 הרץ, 33 אינץ', 144 הרץ, כן, מסך קעור, ויש לי עוד מסך של חברת סמסונג 27 אינץ' שאני לא משתמש בו כרגע, אבל אני יכול לחבר אותו, אבל הוא מיותר. סתם פה יושב לידי. מייק, תאסוף בתכת. אני אסוף, אני בא. ראית את הגביע של בני יהודה אתמול? לא אחי, אני לא צופה בכדורגל. גם לא כדורגל בארץ. אני עולה לקומה למעלה, תוריד הכל, שהקומה השנייה לא תיעלם. סבבה. תראה, יכולים לסלוף בנו פה בקומה השנייה, אז אני מקבל בלי סוף. כן. כן, זה הקטע עדיף באמת לקנות מסך שני. אגב, אתה ממליץ על מסך מסוים שיחסית זול הוא טוב. לא, כך, אם אתה רוצה אותו רק לקרוא את הצ'אט אחי, קח מסך הכי פשוט שקיים בשוק. אם תראה גם ביד 2 אחי, או בשוק מחשבים בפייסבוק, ב-200 שקל, 300 שקל מספיק אחי, אתה לא צריך יותר מזה. זה כולה מסך לקרוא את הצ'אט אחי. אני פול הכל, אני אתן לך לחשוף. וואלה אחי, אני עם טקטיקה על פיסטול SMG, מין 1 ו5 בנג'ים. אני אקח עוד את הבנג'ים האלה. טוב, אני פול, 300 פול. אתה רוצה שנעוף לזון? איך אתה עושה שלא יהיה הגבלה של FPS ב-OBS? ב-OBS? מה קשור OBS אחי ל-FPS? איפה אתה הולך? אני מנסה רגע להשיג פה את הבולר. אני לקח את הבולר ואני בא אליך. היינו פה. הוא לקח אותו, מישהו לקח אותו אחי, מסתובב איתו. לא, תסתכל איפה אני כפרה, אני לא שם בכלל. אני בא אליך. יש פה מישהו עם בולר. מישהו ניסה לצלוב. הם פה עליי. אני צריך את העזרה שלך דחוף. אני טס, אני פה. איפה הם? הנה, עם הבולר. הוא לא. הם סתם מציקים, תיקח את התעלה ותזוז לזון. לא, אחד פוצץ לו את הבולר ממול. אני איתך, אני לא פורץ אותך לבד, אין מצב. הוא שם והוא שם. יש לו סנייפר אחי, הוא מנסה לצלוב בי. אני אומר, מייק בוא לא ננחם. איי, מלמעלה, עוד אנשים מהר, למעלה, ב-210. הוא שם את הדבר. אחי, תעלה על התעלה ותעוף מפה. למה אתה עם בולר אחי? אי אפשר ככה ש... פשוט תעוף למרכז אחי. אני יודע אחי. יאללה בוא. הם צלפו בי. כן אחי, אם היית עולה על התעלה מוקדם יותר לא היית אוכל את הצליפה, זה מה שאני אומר. אחי, אבל יש פה מלא אנשים, אתה פשוט מסתובב עם הכדור. אני בכללי תכננתי... הנה עוד כדור. עזוב. אין אחי, עוד שאני מקבל נוק. אני בא איתך. מה זה עוזר לי? אללה די, תשחררו ממני. אני איתך, אני מתחתיך. יש לי מדורה, אתה צריך? אני לא מאמין, זה הרס לי את הבולר. יואו, איזה באג דפוק. מה הולך נטרוקס? מייק, מה עשית בסוף עם הזמנה של הזה? הבאת את כל החלקים, קלפוס חוץ מה... זה. אין אותו במלאי אחי. אין אותו באף מקום, לא ב-KSP, לא באייבורי, לא בוולקום אחי, בשום מקום, אין אותו. יש לך מיניז משהו? לא. אחי, יש לנו חרא לוט, באלוהים, אני עם טקטיקה על 20 כדורים אחי. מה לעשות, תראה, זון, אנחנו לקראת הסוף אחי. רק
הכל טוב, יש לי 3 שדו בומס, יש לי 4 בוגי... אבל זה לך, לא לי, כן? אני בלי מיניס, בלי אילים, בלי כלום. תיקח, יודע מה, תיקח 2 שדו בומס שלי, בגלל שאין לך שילדים. אתה יכול לעשות, יהיה לך יותר קל ברוטציה. אין, אפילו במלאי, ואפילו לא הביאו את זה בינתיים אין אותו אחי, הם לא יביאו את הלוחם הזה. אני עולה קומה אחת למעלה. פשוט צפוף פה פיצוצים. אל תעלה איתי. אני יוצא פה אקטים, אני לא רוצה שאתה פתאום תחטוף סנייפ או משהו. הלו. לך מפה. מה קורה, אח שלו? מה נשמע, מייק? לך מפה, ילד. מייק. לך מפה, ילד. מה? אני לא מבין שום מילה, נו. ואיפה אתה, בבית ספר? אהה. מייק, יא... סטוק! שתוק, יא מניאק. פה מעריץ שלך, מייק. הורדתי לו 60 שילד לדשא פה. כן, גם אני רוצה לצום. תודה, אחי. בוקר טוב, בננה. מה העניינים, אחי? איפה קנית את הסקין הזה, מייק? זה סקין שלי, אחי, אולי מייק. אפי גיימס נתנו לי אותו. אם הייתם שמים את הקוד שלי בחנות, הייתם מקבלים גם את הסקין הזה. יורים עליך? אני יודע, למעלה מהר. כן, מ-345. הסקין ייצוב אישי רק בשבילו, כן. לא הבנתי למה כולם רוצים לעשות 300 נקודות בעוד משתמש, כי אי אפשר לשחק בשתי משתמשים, אין זמן מספיק, אתה יכול להסביר? יכול להיות שהם, אתה יודע, שהם עכשיו הם עושים 2, 3, 4 משחקים ופתאום הם רואים את עצמם שהם לא עולים נקודות, או שבמשחק הראשון והשני והשלישי הם פשוט מתו בהתחלה ולא קיבלו נקודות, זה כבר בזבוז של זמן וגם של משחקים, אז הם יוצאים מהמשתמש, נכנסים למשתמש שני, משחקים יותר טוב. יש לך 3 שעות, הצפי שאתה ציין את 10 משחקים זה 2 שעות, אז יש לך עוד שעה שאתה יכול להעביר בין משתמש למשתמש. הבנת? ככה אני חושב שהם עושים, אחי. קיבלנו זון שני. אני לא העלו בשמיים. 40, שברתי לו את השילד. אחי, הוא מולה לו פה, הוא לא בונה. איפה שאני יורה, אחי. כן, יורה בו, בפילה אחת. אחי, 40, הוא לא, הוא ווייט. אין לו שילד. אני יודע. וואי. אין לי כדורים. הנה הוא, פה. נשארו לי עוד 100 ל-AR. אחי, אני הולך להרוג אותו. מישהו הרס לי את הגג. זה מה יקים. נפל עליו לחץ. איפה הוא? מת. נייס. יופי. קח לו את הלוט. אני לוקח את הלוט, אחי. תנק עליך נראה לי? לא, דילקו עליי. מישהו נחת לי על הראש. תודה עליי תקוע. חבש עוד זהר, הוא למטה. הוא מנסה לקחת לי את הקיר, אני יודע. אני מסיים את שלך, שיהיה לך HP. אחי הוא לא, הוא 30 HP. תמות. כל כך הרבה אנשים יורים עליי, מה הולך פה? זה שלי. שים עליו גז, אחי. עוד אחד, עליו. שמתי, אחי. איפה הוא? הוא ברח, נודר. איך הוא שרד את זה? הנה, אני רודף אחריו. אני שם RPG שם. אופס. אומייגאד, קיבלתי קרוסבואו. אחי, זה טעות, שלחנו אליו. תראה איזה קרוסבואו קיבלתי, אחי. קיבלת קרוסבו? כן? לא שמתי לב אפילו. הוא נתן לך או שמישהו אחר? זה, אני לא יודע מאיפה קיבלתי. אני שמתי את הקוד שלך וזה נתן לי את הסקינר. מה העניינים, בוס?
שלום טופ קיד, היה לך מפה ליד? מה יעזור לי מפה אחי? אין, נראה לי לא היינו צריכים לפרוץ אותו אחי, אובי. כן, פשוט היה לו 30 HP, אני לא מאמין איך הוא הצליח לברוח. הוא שתה פשוט מיניס למטה אחי, בזמן שהייתי למטה. זרקתי את הסטינקי בומבס אחי במקום אחר לגמרי. כן, אני שמתי, הסטינקי הראשון זרקת אותו על הראש שלי, לא עליו. אני לא ראיתי על מה אני יורה. יש לי בגרות באנגלית ב-12 ואני מת פה משעמום עד שזה יתחיל. אתה תצליח בזה, פיינפול. אתה יודע אנגלית טוב. מייק, מאיפה קנית את הדברים בסוף ולא אמרו לך שיקח כמה ימים להביא את הלוח ב-TMS? אחי, בכל מקום ייקח להם זמן, גם באייבורי, יש להם את זה במחסנים, אבל אני לא רוצה, אני רוצה את זה להיום ומחר. אני מחפש באתרים איפה יש מכוניות, אני מוכן לנסוע להביא את זה היום ומחר, כי אני רוצה לעבוד על זה כבר בשישי שבת אחי. אתה מבין? אין לי בעיה להזמין עכשיו עוד שבוע, שאני אקבל את החלק, אבל אני לא רוצה. עוד שבוע אני כבר מתחיל לסיים את כל הפרויקט. אני צריך את זה להיום אחי. אני לא נסעתי ל-TMS אחי לנתניה רק בגלל הנסיעה ועד שיארגן לי את הכל, וזה לוקח 3-4 ימים, אני לא רוצה. יש לי את כל החלקים, רק תעלו אחרי. דיברתי איתך לפני שבוע? איך לפני שבוע? לפני יומיים אחי דיברנו. ואתה רואה שאני מושבת בבית אחי ואני לא הולך לשום מקום ואין לי את הרכב אני נותן אותו יש את הרכב עם אשתי והרכב השני מה עובד אחי, אין לי רכב. אתמול נסעתי אחרי צהריים אחרי שאשתי חזרה מהעבודה אחי. אין לי איך לנסוע לנתניה להביא את זה. לא יודע אחי, בוא נלך לפה. לא לפה לאזור הזה. איזה לוח אתה צריך? המקסימוס יורו אחי של אינטל, של אסוס. מייק, שומעים את מה? את השם עם בוסט? אתה יכול להמיך טיפה? מה, להמיך את המיקרופון כאילו? שומעים אותי חזק? אולי עכשיו. לא קניתי את הכל, אני אומר לך, קניתי 3 חלקים אחי, לא קניתי עדיין את הכל. אין את הלוח הזה בשום מקום. אם תמצא לי את הלוח הזה עכשיו, להיום, עכשיו אני אביא את זה. היום אני אביא את זה אחי, אחרי צהריים. אבל אין אותו בשום מקום אחי, לא בוולקום, לא בקספי, לא באייבורי. אייבורי גם משלוח עד 7 ימי עסקים אחי. אני לא רוצה, אני רוצה אותו להיום. הלכתי הבאתי מקספי שאר החלקים. AK אם אתה צריך? מה? AK. לא, יש לי M16 ו-AK. מה העניינים חן? לא נראה לי נחזור איתנו. לא. רגע, אתה יכול לנסוע לאבורי כאילו להביא את זה? אני יכול לנסוע לאבורי, אבל אין להם בשום סניף אחי, חוץ מהמחסנים שלהם, וכדי שהם יוציאו את זה מהמחסן אתה צריך לשלם דרך אשראי, ושליח ישלח לך את זה עד לבית. שמתי משלוח, יש להם באתר אופציה לעשות משלוח מהיר תוך 4 שעות. נכנסתי לאופציה הזאת, ואז הם טוענים שאין אותו במלאי, וזה ייקח עד איזה 7 ימי עסקים. אח שלי עובד באייבורי בסניף מודיעין, אבל אין את זה אחי, אין את זה. תבדוק מולו. אני לא יודע אם הבנת על איזה כרטיס, על איזה לוחם מדובר, כן? בוא נגיד, זה לא לוח חיים שרוב האנשים קונים. כן, זה לא לוחם שעולה 200 שקל, ולא 500, ולא 800, ולא 1,000. יש פה עשות סקופ אם אתה צריך. אני רוצה את הנשק החדש, אחינו. מה העניינים? טוסיק! יש פה פאמפ חדש. אני אקח. יש לך מקום להחזיק מיני אחד? אני מחזיק כבר 6, אין לי מקום. אז אני מחזיק מדקיט וסלאפ, זרקתי עוד מיני. סבבה, אני גם מחזיק ביג שילד. סבבה.
וגם מצאתי צ'ק צ'ק ששתיתי הרגע, אז כאילו אנחנו פול גירד. מה, אני לא יודע מה. יש פה זה. תיבה. פספסתי? יש פה עוד ביג שילד, בוא תיקח. בוא. חבר'ה, שמישהו יחפש לי באינטרנט איפה יש את הלוחם הזה. אני אראה לכם את השם שלו תכף, שאני אכנס לזאת. בדקת בפלונטר? אבל, כן, פלונטר זה לא, זה משלוחים, אחי. למה? אתה יכול לאסוף מהסניף. מהמחסן. איפה המחסן שלהם? בתל אביב, ליד גשר מעריב, ליד איפה שהביטוח לאומי נראה לי. לא נראה לי שיש להם אותו במלאי, אחי. מוזר שהלוח הם הזה פשוט אזל מהמלאי בכל הארץ. בוא נלך לזון, אחי. רגע, אתה היית שם? יש שם בניות. איפה? שם, איפה שסימנתי. כן, כן. סבבה. לא, בטוח כבר אולי יש שם מישהו. וואי, יש פה משהו סגול. הופה, חדש, קח. בטח שאני אקח. אבויה. יאללה, בוא יש נעשה. לנו עוד דקה לפני שאני צריך לזוז. מה? לזון כאילו? הזמן מגיע לי עוד דקה כאילו. אין בעיה, אין בעיה. יש לנו טיפה לזמן לעשות פה עוד חומרים. 1200 שקל עולה 1400 שקל קלפוס. כל מקום מוכרים אותו מחיר אחר. למשל KSP 1400 ומשהו, באייבור 1400, 1300. 1375 אפילו. מה השם רק של הלוח? רגע, אני אראה לך את זה בלייב, אחי. מקסימוס 11 הירו של אסוס, אחי. תושבת 1151 V2. יש פה סנייפר, אומייגאד, אני לוקח במקום הזה. אחי, אני ירדתי כל כך הרבה נקודות. פאק, אני על 200. אני יושב על 301, ירדתי ב-310 מתחילת השבוע. קשה. זה לא עניין של קשה, אתמול כמה צחוקים, כמה צעקות, כמה רייג'ים עשינו. הסתלבטנו יותר מאשר ששיחקנו. אני משחק עכשיו פול רציני, אני משחק על $1,000,000 עכשיו. אם זה היה $1,000,000 משחק קודם היית פורץ, תאמין לי. כן, אבל הבן אדם 30 HP. כן, אני מסכים, אני יודע, גם אני הייתי פורץ. הוא כדור מלמות, הייתי חייב אני לרדוף בת עכשיו, אני אחפש. אוקיי, סליחה. אגב, חבר'ה, אם אני לא עונה בצ'אט, זה בגלל שאני מוקד במשחק, אז תצטרכו לי. גם אתה בלייב? אני בלייב, כן. שנייה, אני אכנס לזון, אחי, אני רוצה להראות להם תלקט איזה לוח הם זה. קוד בחנות אולימאי כמובן, למה שאני צופה מהמחשב, זה לא מחשיב לי נקודות. What do you mean, bro? אנשים מולנו? כל יום אנחנו מלאים, אנחנו עושים ארנה. אנשים בנורס 15, אחי? כן, כן, ראיתי. הבאתי לו דיגל 100 הדשוט, הבאתי לו דיגל 100 הדשוט, אחי, מלא. איפה הוא? הם רצים לזון, לא אחד מחוץ לזון, אתה רואה אותו בונה שם? כן, הוא בונה לה... וואי, תודה על הסאב. גולי. שמעתי זה, מה זה חזק? הם פה. כן, כן. פה מתחתיי? לא, מעליי. חסמתי אותו פירמידה, הוא נעול. אללה רבי. הוא מתחתיי? אחד בנוק. סיימתי. מה עם חבש לו? יש פה ריפט? הבאתי לו טאק 80 שילד. אני שם מיני, אין מצב שאני מסתכל על המאניה כזה. אני שם ביג. אני איתך, אל תדע. הוא בטח גם ממלא.
מה קורה פבלו? מה קורה גורילה? פבלו רושם לי בוט. איפה? מפעיל עליו לחץ מלמעלה? מייק תשים שילדים, מייק תשים שילדים. אם יש לך. אני הולך לשים. חכה, אל תרד למטה, סבבה? הכל טוב, הורדתי לו 30 שיל. לקחתי לו את הפירמידה. הוא פה בפנים. שלי? יש! יופי, וואי, זה היה קרב קצת רציני עם הבן אדם הזה. כן. אגב, יש לנו פה ריפט. יש ריפט? כן, בעלות של ההוא, השני. סבבה, גדול. אני פה. שם ביג שילד אחד. ואז אני אקח את השאדו בום שלו. יש לך אצל הלוואות? יש לי 50 רק. לא, יש פה מלא אחי, בוא מזריז אליי, בוא. בזריז. אני פה. קח את הריפט, שים את הריפט. לא מאמין, זה לא הרים לי את השאדו. איזה גבר בימו מייק, שלום אליי. טוב אחי, בוא, הנה יש אנשים פה למטה. עזוב, אני רוצה כאילו שניכנס לפירמידה. ואני חייב להראות להם את הלוח הם אחי, שיחפשו לי איפה נמצא בארץ. חיפשתי מלא מקומות, לא מצאתי. יכול להיות שהם כן מכירים. בוא לפה. טוב, רגע חבר'ה, נראה לכם את הלוח הם. תגיד לי אם יורים עלינו, כן? כי אני לא שומע. כן, אני פה לידך אחי, אני אוסף חומרים. אנשים מעליי? מה? עזבו אותי, הם עזבו אותי, הכל טוב? סבבה. האנשים עברו מעליי עם גליידרים, הייתי בטוח הם נחתים עליי. רגע, אגב, הייתי ממליץ לך להיות... חבר'ה, זה הלוחם. זה הלוחם. מקסימוס IAX הירו. בסדר? טוב, אני איתך. תן לי שנייה לחצוב טיפה בריק. זה מה שרציתי להגיד, פעם באחי, שאתה נכנס ל-FK, תהיה מתחת לפירמידה שלך, כי יכולים לעשות לך דאבל סולו. לא, אני לא סולו אחי, אני איתך. מה? מי יורה? הבאתי לו טק 50. עוד טק 50. נשבע, אני מונגר. עוד 50, שבאתי לו את השילד. לא פגעתי. הורדתי לו 150 HP אחי, הוא 50 HP המניאק. זה פקסן. יש אנשים מולנו? כן, ראיתי. שם. יורים עלינו? מהצד ההפוך, כן. אני פותח פה שיהיה לנו חיבור בינינו. למה זה לא קופץ? אולי ככה זה יעבוד? כן, זה יעבוד. זה לא בזון אגב. בסדר, אנחנו קרובים בזון. הנה יש בן אדם פה מולנו. אוי, פגוע 100. הבאתי לו שוט 100 עם הדיגל. אני גם הצטרפתי בו אחי. יש לי לאנץ', אני מזנק אליו. אני גם מזנק איתך. אני הצטרפתי ואתה הורדת ללוק. הוא מחיה אותו. לא! אחד בלוק. הוא מחיה אותו, אתה יודע שהוא הספיק להחיות אותו? אני יודע, אני לא מאמין אחי, ועוד עם הלאנצ'פד. כמה לוט. נראה לי אני אקח את הסקאר. לא, טוב, לא משנה. בוא נצא מפה. מייק, מצאתי? איפה? אבל זמין במלאי אחי. אני לא רוצה להזמין, אני רוצה את זה להיום או גג מחר.
אני עם RPG אחי, 13 רוקטס. תקשיב, זה שלנו. הרמתי גם 3 מיניז ו2 ביג שילט. יש לי 6 מיניז. הופה, קיבלנו טופ 12. איזה יופה. למעלה בהר יש אנשים, אפשר לעלות אליהם עם הדבר הזה. כן. איזה לייזר קיבלתי אחי. ידע למטה, אני רוצה ביג. מייק, בוא מיקום. בוא אליי. עליך אני נוחת, לא טוב, אני איתך. אני חייב ביג שילד אחי. מרסס אותי המניאק. חכה אני עוד. אני נותן לך עכשיו, הכל טוב. פתחתי לך, קח. הם שמו ריפט למעלה? אני פותח את הגג לרסס אותם. אני מתקשר לשאול, אין בעיה סריזו. מודים לפרסם את ההגרלה שיש לנו בערוץ. וואי, כמה אנשים איפה שרצית ללחוץ אחי, יש שם איזה 3 דוז. אנחנו בזון השני גם, יופי, לא צריך לזוז. מייק, תגיד, יש מצב? אתה יורה לפה טיל? אחי, סתכל את זה גם אולי הם יושבים. רגע אחי. הוא... אחי, אני רואה טיל, הטיל חוזר אליי. מהרוחות, וואט? אתה רציני? אתה יורה על הרוחות? לא, אני רואה לבניות אחי. ממול. כן, אבל... אתה פאק, רק עכשיו שמתי לב, בזבזתי 3 טילים. אוקיי. יש לך רוקטס? כן, קח. היה לי רק 2 אבל. טיפלתי את כל הבניות שם. אני לא פוגע, מה הלוז? האם שלי חרבן היום. ניסו ליצור. כן, ניסו. טוב, צריך לקבל עדכון. באדון. יש לך לנצ'פד עוד נעים? רוקט אינקאמינג, רוקט? תראה את הרוקט! זה זז בגלל הווין טאנל. כן, תראה את הרוקט! עושה לופ. אני מחזיק, תכיר. איפה הוא? הוא למעלה, בטוב, איפה שרצית ללחוץ, יש לו שם סנייפר. יש לו זווית יותר טובה, הוא יורה מלמעלה. היית צריך לתת לסנייפר כי שברת פירמידה נראה לי. עם 2. כמעט פגע בי אחי. עוד פיק כזה והוא מת. אם לא בזון. פגעו 20. מה הצ'אב שלו? הוא לא צריך לדחוף אותנו עכשיו אגב? אני לא בטוח. הוא לקח את התעלת אוויר. אין פלא שאני לא רואה אותו. יש פה לידינו. אתה רואה פה? הוא בפירמידה. יש בן אדם ממש קרוב אלינו אחי. פה. ראיתי. איפה? זה שפה? כן. מה איפה הלך? לא שם. הוא נתן שדו נראה לי, לא? בדוק. כן, כנראה. אבל אני שומע אנשים בונים פה לידינו איפשהו. יש ב-240 פה. הוא ניסה להחזיר רימון פנימה. תיזהר, יש להם רימונים. לחבר'ה פה, יש רימונים. אם אתה תפתח חלון, נזלוק לך פנימה. איפה הם? צריך לזוז אגב, יש לך שדו בום או משהו ספר? לא. בוא נתחיל לזוז. לא? אז צריך לעשות את זה ידני. ידני, אוטומט אחי, טיפטרוניק, נעשה את זה... לא, מניאק. למה הוא יורה בנו? למה להיות מעצבן? אני מפספס היום את הסנייפים. כפרה, מתקדמים לזון. אין בעיה אח שלי.
כמה חומרים שרפתי עכשיו, זה היה טעות. אנחנו היי, לא? מייק, אני די בטוח שאנחנו הייגראונד. כן. אנחנו עדיין לא בזון? איי. כן, אני בזון כבר. הם פה מתחתנו אחי, הם פה מתחתנו. יש אנשים מתחתנו, ממש מתחתנו. מישהו מנסה להפיל אותי? וואו, כמעט פגעת ביצים. אני יודע, יש שם אנשים בדרופ אחי, זוז. כן. הזון הולך ימין, הזון הולך אחורה. אין בעיה. יש אנשים עלינו? לתחתנו. מישהו נתן ריף? תיזהרו, הוא ייקח הייגראונד. הם יקחו כנראה הייגראונד. 28. אבל בוא נתמקד אחי בזון. כן. אל תהיה בדיוק מעל הדשא. תהיה אחד למעלה. אין, אני לא פוגע היום, מה לוז איתי? אחת, מורדתי לו מלא? ננעל אותי! או, אתה נעלת אותי! אני מולך, נלחצתי. אומי סוגה אחי. אחד בנוק. קיבלתי את הקיל. קיבלתי את הקיל שלי קודם. אחי. מישהו עליי? לא! הזון המסיח הזה. נגמרו לי החומרים, מייק. יש, הרגתי אותו. וואי, לא היה לו כלום חומרים, אחי. הפלתי 2? הרגתי אחד? הנה פה למטה, טוב אתה? הרגתי עוד אחד. 2 נגד 1, מייק, לוקחים את זה. הוא בגלייד, אחי, הוא בגלייד, תרסס אותו. הורדתי לו 70 הדשוט. תן לו לנחות. הוא על העץ, אחי. הפלתי. נפל. מרסס אותו עם אטומיקה. יש לו נראה לי 10 שילד, אחי. כל טוב. לא! יש! איזה ווין, אחי. חסם לי את הרוקט. חסם לי את ה... עוד שנייה, הרגתי את עצמי עם הרוקט. אחלה משחק. אחי, עוד שנייה הרגתי את עצמי עם הרוקט, באלוהים. באתי לראות עליו רוקט והוא שם לי קיר. אני ראיתי, אתה חיבקת את הקיר שלו בדיוק כששיחקת. מה זה חיבקתי? נשקתי אחי. שלב, תודה על הסאב. מצאתי גם, אשלח לך בדיסקורד, דבר איתם, תשאל אם תוכל להביא איסוף עצמי. זה זמין במלאי? וונדה, איפה זה? אבל איפה בארץ? לא תגיד לי עכשיו בצפון בנהריה, כן? אני מאזור המרכז. אין לי בעיה לנסוע עד נתניה, גג. מה איתך בראו? שלום קרוביס. כן, מה העניינים קרוביס? מייק, פעם הבאה תבנה יותר קופסאות, אתה רץ בשטח פתוח כאילו אתה רמבו. אחי, אני עושה את זה בכוונה, כשאתה שם לקופסה אנשים שמים לב אליך, כשאתה רץ בשטח פתוח בלי לבנות אחי, אנשים לא שמים לב אליך, תאמין לי. מניסיון אחי, אנשים מסתכלים על אלה שבונים. בוא נתניה, ננסה לך קפה, אתה רוצה שנבוא לנתניה רק בשביל כוס קפה אחי? צא לי מהלייב.
מה, ככה עושים רדי? כן. מייק היום ב-11 בבית של שון? מה יש בבית של שון? מה קורה מייק, אח יקר, הרבה זמן לא הייתי כאן. שלום ניריה, בוקר טוב. מייק, מה דעתך על תימני סקסי מזיע בתחתון? אחי... מה אתה רוצה שאני אגיד לך? תימני סקסי מזיע בתחתון. את זה הרי שאני לא אשים לך רעל. לא, לא, לא. אני סומך עליך נטרוקס, אחי יקר. רגע, לא יכול להיות. שנייה, אני צריך לבדוק משהו. דידקשן בצ'אט שלי נראה לי. לא יכול להיות שזה הדידקשן האמיתי, אחי. איפה? אוהב אותך... מייק, מה נשמע מצד אביתר? אחי, יש לי לקוח... זה לא. יש לי לקוח... רגע, יש לי לקוח שעשיתו לעבודה, הביא לי צ'ק, אחי. הפקדתי את הצ'ק בחשבון. עכשיו, שכחתי לחתום על הצ'ק. הצ'ק חזר. עכשיו, התקשרתי אליו ואמרתי לו שהצ'ק חזר, הוא עושה לי העברה בנקאית. נכנס לי הכסף לבנק. אחרי יומיים מישהו מהבנק, אחד מהפקידות בבנק, הוציאה את הצ'ק, חתמה עליו, הפקידה אותו שוב בבנק. אז עכשיו נכנס לי כאילו צ'ק והעברה בנקאית. ואני לא רואה את הכסף בחשבון. אני לא יודע מה לעשות עם הלקוח. פבלו, היום אני כל היום בבית, אחי, אני בחופש. הוא משגע אותי, הוא חושב שעשית עליו קומבינה. מייק לא רושם באיזה עיר, אבל יש להם מספר טלפון, דבר איתם, תשאל אותם והכל. אין בעיה, שלחת לי בדיסקורד, וונדה? לא, אחי, אני בדקתי, איך ידעתי, אחי, הדידקשן המזויף, איך ידעתי, אחי? לחצתי על הקומנט שלו, הלכתי go to channel, אחי, דידקשן עם 5 סאבים, אחי, ברור שדידקשן עם 5 סאבים. כן, תסביר, כי הוא אומר לבנק שהוא עשה העברה, שיחזירו לו את הצ'ק, אבל הבנקאית מצרים, היא אומרת שהצ'ק כאילו הופקד בחשבון, וכבר הופרע, כאילו אני כבר יכול למשוך את הצ'ק. עכשיו, אני נכנס לחשבון שלי, אין לי בעיה למשוך את הכסף הזה ולתת לו אותם במזומן, אני לא רואה את הכסף בחשבון. הבנק שלו טוען שהכסף אצלי בחשבון, ואני לא רואה שזה נמצא אצלי בחשבון. אפילו לא במסגרת, כאילו, זה לא... מה, אני סתם עכשיו אני אמשוך כסף ואני אתן לו? מה פתאום? כל עוד שאני לא רואה את הצ'ק ויש לי פלוס כאילו, מה הכסף שנכנס, אני לא אמשוך את הכסף. מעיינים אילי. מייק, מה קורה? בסדר בלקברד. מייק, התקשרתי והוא זמין במלאי בתל אביב, פתוח עד שעה 6? מה, סליזו, איפה? שלחת לי? שלח לי בדיסקורד, מיקום, עניינים, טלפונים, בלגנים. מה קורה, רום? אז למה אתה לא אומר לו שזה לא נמצא אצלך? אמרתי לו שזה לא נמצא אצלי, אני לא רואה את הצ'ק שזה נכנס. אני כאילו שלחתי לו תמונה שהצ'ק הופקד וחזר. אוקיי? יש לי את התמונה שזה כאילו נכנס הסכום ואחרי זה מינוס של הסכום. כאילו הצ'ק נכנס וחזר. הבנק אומר שזה נכנס לחשבון שלך ואתה כאילו, אתה יכול כבר לבזבז את הכסף. כי הכסף בהעברה בנקאית נכנס אחרי 3 ימים ועד 5 ימים. לא, העברה בנקאית נכנסה באותו יום כי זה מאותו בנק. הבנק שלו זה אותו בנק שלי, אז זה נכנס באותו יום. אבל אני מדבר על הצ'ק. אני הפקדתי את הצ'ק ב10 לחודש. אחרי 3 ימים קיבלתי הודעה מהבנק שהצ'ק חזר, כי חסר היטב, לא היה חתימה. אוקיי, אמרתי לו שהצ'ק חזר, שכחתי לחתום עליו, הוא אמר לי אין בעיה, אני אעשה לך העברה. תחזיר לי את הצ'ק. אוקיי, אמרתי לו בסדר, שלחתי לו תמונה שהצ'ק חזר. הוא עשה לי את העברה, אחרי יומיים הלכתי לבנק כדי להוציא את הצ'ק כדי להחזיר לו, היא אומרת לי שחתמנו לצ'ק והפקדנו אותו לחשבון. עכשיו הבן אדם יצא בנזק, זה גם העברה בנקאית וגם את הצ'ק באותו סכום. מדובר פה על סכום של 15,000 שקל, לא סתם. אם אתה לא רוצה לשחק אחי, אני אלך לשחק סולו ארנה. אתה מדבר אליי? וואי, מייק, איזה מושפעים יש לי בצ'אט. 2 חבר'ה נכנסו, אחי. אמרו בגלל שלא נתתי לאחד מהם סאב, אז הם הורידו לי סאב ו... Welcome to YouTube אחי, Welcome to קהילה ישראלית כפרה עליך. איזה מושפעים, כאילו... עשית טעות בחיים שהתחלת לשדר פה. ברוך הבא לישראל. לאיפה בא לך עכשיו מייק? חבר'ה, יש לנו הגרלה בערוץ בשווי 400 שקל אוזניות של לוג'יטיק, אתם מוזמנים להיכנס לקישור שפבלו שלח, להירשם להגרלה, היא מסתיימת בעוד 10 ימים. מייק, בא לך לפה? אני חושב בוא נלך לפה אחי.
שבא לך. הולך פנתר, למה עברת מארצות הברית? לא הסתדרתי שם אחי, התגעגעתי לאחים שלי כאילו, האחים שלי פה גרים בארץ. רום, תודה על הסאב ולייק, יא גבר. מייק, אתה זוכר אותי? כן, בטח. איך קוראים לערוץ של חבר שלך מייק? אוביקסו, לא? הנה, רשום, כמו השם שלו כמו השם שלי. כמו השם שלו. אוביקסופ, וייטי. מייק, במה אתה עובד? אני עצמאי אחי, אני מתקין מצלמות, בונה ארונות תקשורת, אל תיקח לי את הטקטיקל, גילוי אש, אינטרקום, אזעקות, הכל אחי, מצלמות אבטחה בכל כל סוגי המצלמות. היה צ'סט למעלה, לא לקחת אותו? את האמת שלא, ירדתי ישר למטה. אין לי בעיה לקחת אותו, אבל השארתי לך. בן, כמה אני? 29. יש לי רק קקי כרגע. באיזה חודש נולדת? חודש 9. באיזה יום? ב-24/9. באיזה שנה? 89. איפה נולדת? בבית אחי, בסלון. בסלון. כן אחי, לא נולדתי בבית חולים. אמא שלי ילדה אותי בבית אחי, בסלון. אני ואח שלי הקטן, רק אח שלי הגדול בבית חולים. יצאתי בריא אחי וחתיך והכל. עם מבטא סקסי. אני הייתי אמור לצאת בלידה טבעית, בסוף אמרו יאללה רבאק, מוציאים אותו בקיסרים. יצאת בכוח, אה? כן, אמא שלי אמרה לי כמה שנים אחרי שלא רציתי לצאת. אחד המצחיקים. איך אתה משווק את עצמך בתוך עסק פרטי? אחי, עסק פרטי, אם אתה מומחה כאילו במה שאתה עושה ואתה טוב ואתה אמין ואתה עושה עבודה מקצועית, אז אתה כבר כאילו אתה יכול להצליח, כאילו זה קבלן מביא אותך ואז הקבלן הבא מביא אותך וגם אתה, זה מכיר אותך וזה כבר נהיה מכיר אותך וזה מכיר אותך וזה נותן לך את העבודה. בוא נגיד עכשיו אני מכיר מלא קבלנים, אני הולך למלא קבלנים כאילו ונכנס בוא נגיד עכשיו לפרויקט שיש שם קבלן של חשמל שעובד, עושה חשמל ואז הם מבקשים ממנו שהם רוצים קבלן של בוא נגיד של גילוי אש. יש בן אדם מולי, אז הוא מכיר אותי ויודע את העבודה שלי ויודע שאני אמין, אז הוא מביא אותי, מבין? ואחד מביא את השני, ככה זה עובד. עכשיו אני הכרתי פה אצלי מישהו בבניין בקומה שלי, קומה רביעית, שהוא אינסטלטור, עושה גם עבודות של שיפוץ וזה. פגשתי אותו פה יום אחד, הוא שאל אותי מה אתה עושה בחיים, אמרתי לו ככה וככה, הוא הביא לי וואלה 3 עבודות. ואז בא לדירה שלי, הוא הוועד של הבניין, והם רוצים להתקין פה מצלמות, אז אני לקחתי את העבודה הזאת ועשיתי את המצלמות, אתה מבין? ככה זה עובד. זה לא עסק שאני הולך, פותח את העסק ב8 וסוגר אותו ב10 בלילה, זה לא עסק של אוכל, שאני מחכה שאנשים יבואו ויוכלו אצלי. זה עבודות אחי, פרויקטים. מספיק שתעשה 5-6 פרויקטים בחודש, אתה מסודר כל החודש. וזה עוד הרבה, כאילו, תלוי כמה אתה לוקח את הפרויקט, בכמה כסף. חבר מביא חבר, כן. זה כמו ביוטיוב אחי, כל היוטיוברים הגדולים, אחד רוכב על השני, אחד מביא את השני, אחד מפרסם את השני, ככה זה בעבודות. אבל אני לא עושה את זה ביוטיוב, אני מפרסם את עצמי. רואים מישהו מצליח, יש לו מלא צופים, ישר הולכים עושים איתו סרטון. מייק, תסתכל דיסקורד אבל. אני אסתכל שנייה סריזו. תודה על הסאב אחי, משתהיה רק עכשיו ראיתי. אני עם 6 איי! ניסו לצלוף בך כפרה. כן אחי. מחלת הראש. זה אלו שפצעתי אותם משם, תיזהר. הם באים, הם פורצים. אני בא. זה מאחוריך. הפלתי אותו. יש לי סטינקי בומבס אחי, אני יכול... אני לא מאמין, אני בהלם. זה, אחי אל תפרוץ. שתיהם עליי, אני מחזיק אותם. זה שלי. אחד פגוע פה 20, נוק, אחד נוק. פגוע.
עוד כדור, מתו. הוא מת מנפילה, איזה נוב. כן. וואי אחי תקשיב, הם היו מה זה אגרסיביים לעומת הסקיל שלהם, סקיל לא משהו אבל אגרסיביים חולה נפש. אחי אני צריך שילדים, הלך לי כל הסלר. אחי בזבזתי מלא זה עליהם. כל החומרים שלי אחי, היה לי 400-500. לא, בזבזתי את כל הסטינקי בומב עליהם אחי, חנקתי אותם. גמרתי עליהם. יש לך הילים? יש לי קמפייר שאני יכול לשים לך. כן, בוא נשים. קפוץ. תעלה. אני עולה שנייה. אגב, היה להם 500 ברזל אחי לאחד באמת כיף. באמת? אין לי בכלל. אתה רוצה אני אביא לך חצי ממה שהיה לו? יש פה ווד אחי אם אתה רוצה. צריך. סליחה על הגרפס. אני צריך שוטגן בולטס אגב. אני עם 18. יש פה, בוא תיקח. שנייה, אני מחפש את העץ הזה. את העץ הזה שאמרת. אתה יודע, אחד הראתי אותו לנוק עם הסטינקי בומב אחי, לא ירית עליו אפילו, לא פגעתי בו. אבל אתה שמת לב, בהתחלה זה היה 1v1 כזה, ואז הם פתאום... כן, כי היא רואה שיש לי סטינקי בומב אז הוא רץ אליך. הופה, בוא, יש פה זה. בוא. יש לך לייט בולט? צ'יפ, יופי, את זה לא לקחתי. לא, אני עם... מה קורה לג'נד? אני עם 30 כדורים אחי, אין לי. אני עם 10, אני פלוסר מחוץ למחסנית, זה בעיה. מי קודח שם? איפה? קודח? לא אצלי? לא, לא אצלי, אני לא שומע כלום. אנשים פה עם כדור? איפה? וואי, קרובים, אני שומע אותם. כן. הלך הכדור? פגוע, הוא שם ריפט. הוא נתן ריפט? מה? הוא נתן ריפט? הנה חבר שלו. בוא נתפקד על חבר שלו. רק שלא... פגוע 26. עוד 24. אין לי זווית עליו, הוא קושטי הבונה. איפה הטימייט שלו? שלא יבוא לנו מאחורה. הוא ברח, הוא הלך לטימייט שלו אחי נראה לי. אחי בוא נתמקד על זה עם הרד נייט, עם הסקין רד נייט. הבאתי לו טאג 50. סבבה. שמעתי לו את השילד אחי. תתקדם אליו. אני מתקדם, הוא הולך לכיוון התעלה, תביא נראה לי. תפיל אחי. לא, הוא עולה. אני מתכונן לתת בו כדור. עמק העץ הזה הציל אותו. כן, הוא ברח. וואו, אין לי כדורים בכלל. נתנו שני ריצים נפרדים עכשיו. כן, הם לקחו את... וואו, אני עם 3 כדורים ל-AR אחי. תיקח את הכדורי AR שלי, אין לי AR בכלל. יש פה מחוד הלג'נדרי, חכה. סקאר. וואי, חריף ביותר. תן לי את הכדורים של ה-AR. קח את האמו, אין לי AR בכלל. רגע, שיט, לאיפה אני הולך? אני צריך ללכת לזון. בוא נלך לזון. כן. לא עשיתי יש לך בכיוון ההפוך. אחרי המשחק סתכל דיסקורד, אין בעיה אחי. הנשק החדש מרגיש כמו נשק מפאבג'י, אני אוהב את זה, כן. מניאק, מישהו שם על המצפון. אני עולה לתחנה. תביא. לא, יש שם מישהו. אחי, אמבוט, מודר אמבוט. מה? בזמן ריצה הוא דפק לי? אני עצרתי פה, אחי. אני איתך, אני בא אליך. הוא ברח, עזוב, הוא ברח. בוא לתעלה, תזרוק את עצמך לתוך הזון, ופשוט נשב שם, אחי. מייק, אם אתה יכול תעקוב אחריי, כן? כי אני לא... יודע איפה אתה. אנחנו חייבים לחצוב עוד טיפה אחי ולהשיג כדורים, אולי מה עשיתי מפה. אני חייב אבנים. בוא לפה לקמפון הזה. הם עשו שם נוט כבר. לא, בוא לאבנים. טוב. פה איפה שסימנתי. סבבה. מייק, שומעים חלש? ועכשיו?
אני שומע אותך חזק, אולי אתה דיסקורד. בדיסקורד זה כן, זה שונה. רציתי לתת למישהו דיגל שהוא היה באוויר. כן, סבבה אורל, אתה רואה? טיק טק עולי מייק. שומעים אותך חלש עכשיו, באותו שנייה. אני צריך להנמיך אותך עם מלא. אצלי בדיסקורד. או, יש פה ביג שילד. בוא תיקח. הם השאירו פה ביג שילד, אתה רואה? אני בא, אני צריך. מה אני עושה? what the fuck? איפה הביג שילד? למעלה, אחי, איפה שהיית למעלה. אתה רואה, אף אחד לא שם לב לזה, הם עשו פה לוט ולא שמו לב, רק אני שם לב לדברים האלה. מה אני עם סייקל? מה, איך זה לא פגע? אני לא יודע, הכדור שלי הלך כזה שמאלה. מייק, איזה משחק שווה לי לקנות ב-10,000? 10,000 מה? משחק ב-10,000 מה, אחי? המשפט הזה אפילו לא אומר, אני לא מבין את המשפט. נראה לי מחשב והוא התכוון, לא משחק. מה איתך אחי יקר? אוהב אותך, שלום ניב. שלום. בוקר טוב לכולם. בוא נעלה פה לגייזר. מחשב, אני אומר, מה זה משחק? ב-10,000 שקל אחי אתה יכול לקנות אחלה מחשב, תאמין לי. אבל רק כל מייק מונה אותו. ומרכיב אותו. אני קניתי ב5.5 ואני מאוד מרוצה ממנו. יש פה קמפייר? תודה לג'נד. מעריך, אין הרבה אנשים שאומרים דברים כאלו. בא לי לעשות עוד לוט אחי. מייק, שברתי את השיא שלי. עברתי את ה-321 נקודות, איזה כיף. אומייגאד, יורים עליי אחי. כן, הם פה ליד הגייזר. כן, בוא, רגע, לאיפה אתה הולך? לשם? לקומפאונד? אתה בטוח אתה לא רוצה מרכז? יש שם אנשים פגוע אחי, קיבל לייזר של החיים. איך בא לי אמבו? טק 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 טק. גיים אחי, קונטרולר גיים. אתה לוחץ לחיצה אחת אחי, אתה נועל לו על הראש. טק טק, 2 טפים לראש. יאללה מייק, אני מחכה לך. מייק, אני קונה ב7,000 שקל, זה יהיה מחשב טוב, כרטיס מסך 1060, GTX 1060 60 פחות 60 אחי, לא יודע. אני לא בעד שתקנה את 1060 אחי. מה עושים להם פה? בא לי ללחוט עליו אחי מהבק, להביא לו טקטיקה לראש, נודר. לא, אחי, אנחנו טוב 17, נו, בוא נשיג טוב טוב. רגע אחי, אולי נשיג את הקיל הזה. וואו אחי. עוד שנייה, מניאק. בוא אליי בוא. אחי, אני צריך הילים. מייק, יש לך משהו? אחי, בוא אליי. אני לא מאמין אני יודע לך מהצד. What the fuck was this shit? אחי, אני לא מבין איך אתה משחק אחי, איפה אתה הולך? אתה לא שם לב איפה אני. אני אמרתי לך תעקוב אחריי, נחתת... אחי, למה שאני אעקוב אחריך? אתה צריך לעקוב אחריי, למה שאני צריך לעקוב אחריך? כי אנחנו משחקים... אתה לא עושה לי פה לידינג למשחק. אני בן אדם יושב עם הדבר הזה ומברסס אחי, אם היית נוחת איתי היינו הורגים אותו. באתי לו בק אחי, עד שהוא שם לב שאני עליו. יאללה. בסדר, קיבלתי. לא אחי, אם אתה רוצה לשחק לבד ככה, אז אני אשחק סולו. או שהולכים ביחד, או שלא הולכים אחי, אבל אתה לא יכול להחליט כל המשחק איפה ללכת. אוקיי, סבבה. מקובל. לא פורצים בלבד, כי אני יודע שלא פורצים בלבד, בגלל זה אחי אני מדבר איתו, ואני אומר לו שיבוא איתי. יכלנו לפרק אותם, הם היו בוטים אחי, בן אדם שיושב אחי בזון כזה קטן עם הדבר הזה ומרסס אנשים, והוא לא אכפת לו מי יצלוף בו אחי, אז... אוי, טעות. איי. זה אלה שהרגו אותי. כן, אני יודע. אני לא מאמין שהטקטיקה לא נגעה בו, הטקטיקה בקושי נגעה בו. לא, הורדת לו 80 אחי עם הטקטיקל. 80? כן, הורדת לו 80. איזה חצאית. ניתן אותו לאליאסו.
טוב, שנייה אני אחליף את הסקין. הכל טוב. אין לי משהו נגדך אחי, שלא תחשוב שאני צועק עליך או משהו, פשוט ככה אני מדבר. לא, ברור אחי. שלא תתרגש אחי ממה שאני אומר, פשוט אם אנחנו לא מדברים ככה אחי, אנחנו לא נשחק טוב, הבנת? אני יודע אחי. אין לך מה להתרגש אחי, הכל בסדר. אני לא משחק איתך מספיק. לא אחי, פשוט הבן אדם היה דורש אחי אדשוט לראש, נשמע, אני נחתי עליו, הבאתי לו 2 כדורים של 70-70 עם מסקר. עשיתי טעות שלא צלפתי בו. אהלן ליאם. אתה חדש פה נכון? לא מכיר, לא מזהה. 93? כן, הורדתי לו 93, לא 83, ראיתי 8. יש לך קישור לערוץ מייק של חבר שלך? נתנו חיובי באחד. כן, לא, בסדר, גם השגנו מנועי נקודות פה. בסדר, אנחנו צריכים פחות לשחק אגרסיב, אבל לא יודע, אני חושב שהיינו הורגים אותם אחי, איזי. אני יודע, זה מה שרציתי לעשות אחי, רציתי שתבוא איתי, רציתי שנשב, נגיע לטופ 5, לטופ 3. כן, אבל אתה בלי שילדים אחי, אין מצב שאתה תשרוד לסוף, כן? אם היינו הורגים אותם, היינו לוקחים את כל העלות שלהם אחי, היינו לפחות לוקחים טופ 12, זה 1,000,000%. נודר דוקר, תודה על הסאב. יש לך קישור לערוץ, אילי גיימינג, השם שלו ביוטיוב זה אותו דבר כמו השם שלו במשחק אחי, אוביקסו פווייטי. מייק לא לפרוץ, אני לא אפרוץ, בסדר, אני גם לא רוצה לחנוק, אתם מבינים? תגידו, אתה יושב בקופסה, בכל המשחק, זה. אני גם חשבתי. כן, אני רוצה גם, אתה יודע, קצת אקשן אחי. כן, הסטרים רוצה אקשן, אני יודע. טוב, שנייה נסתכל בדיסקורד, עד שהמשחק יתחיל, בוא נראה סריזו, הנה. בפלונטר כאן התקשרתי והלוח זמין, הלוח חולה 681, מה? אין מצב אחי. אמרתי לך בפלונטר אחי. אבל זה לא הלוח הם אחי, הלוח שאני רוצה זה 1,400 שקל, אין מצב 681 שקל אחי. לא, בטח הם יעשו לך הזמנה מהיום למחר, כי הם צריכים להביא מהיבואן הרשמי. רגע, סריזו זה לא הלוח הם אחי. הלוח שאני רוצה עולה 1,400 שקל אחי, מקסימוס IX הירו אחי. מייק, ליאם שואל אם שווה לו לקנות סט שלם של לוג'יטק. מה זה סט שלם? כאילו מקלדת אוזניות ועכבר? אוזניות מקלדת עכבר, כן. כן, למה לא? מה זה, אלחוטי? כן, לוג'יטק, אחי, לי יש עכבר של לוג'יטק, עכבר פצצה. יש לי את המקלדת שלהם, היא אחלה. 403 RGB. פלונטר זולים ברמות כן, אבל יש להם מחסן כזה, זה לא חנות, אז יש מצב שכאילו כל הוא מתכוון סט שהכל אלחוטי. כן, סריזו, זה, לא, מה? רגע, איך 680 שקל? מה? המחיר שלו? רגע, 115. כמה אנשים חדשים באו לצ'אט, אני לא מזהה אף אחד. What the fuck? מה זה המחיר הזה? למה זה עולה 700 שקל? זה לא זה. SLI 3-way crossfire? מה? טוב, אני מביא בקבוק מים, זה לוקח בפלונטר אחי, הלוח הם עולה 681 שקל. רגע, אני לפני יומיים בדקתי בפלונטר וזה לא המחיר שלו. רגע, מקסימוס IX הירו. The fuck? למה המשחק לא מתחיל? אז לא... בואו נראה בפלונטר. לא, הנה. אני אשלח לך, זה הלוח הם אחי, טעית. זה הלוח. רגע, לא שלחתי את הקישור הנכון, רגע אחי. זה הלוח. תבדוק לי אם זה זמין במלאי, סריזו.
למה המשחק לא מתחיל? תסתכל באיזה תודות אם זה זה, בוא נראה וונדה. לא, זה אפקס וונדה, אני צריך את ה-IX הירו, לא אפקס. אפקס יותר זול. לא, זה לא זה, וונדה. שם קצת מוזיקה ברקע שזה יתחיל. לייק גיימינג, תודה על הלייק וסאב, יא אח. מה יש לו שיר אמסלם? מאחל אנשים שיקבלו סרטן, אני לא מבין. בוא קבל כפה ילד, בוא. שתלמד לאחד אנשים סרטן. איכס, גועל נפש. אני לא מבין את האנשים האלה שמאכלים לאנשים סרטן. מייקל במצב אתה מעביר אותי ומשחקים אני בווייטינג. אביב לא הכי כפר עליך, כרגע אני בדור עם אובי. איזה חינוך, תאמינו לי. לאחל לאנשים סרטן בראש. אני רק שומע את הצמד מילים האלו, זה מפחיד אותי, חס וחלילה. זה לא עולה לפחד אחי, אבל הוא לא מפחד אחי שהוא יקבל את המחלה הזאת? מרוב שהוא מאחל לאנשים? לא, אי אפשר להגיד את זה לאנשים. עומר ביג, בוקר טוב. לא אומרים דברים כאלו בחיים. מייק, למה אתה קונה לוח חדש? כי יש לי לוח M שאני משדר דרכו, שהוא יש לו תושבת של 2066. שיש עליו את המעבד של ה-i9 אחי, 7940X. אוקיי? עכשיו אני לא יכול לקחת את הלוח M הזה ולשחק עליו, כי אני צריך את ה-i9 לשידורים. עכשיו יש לי i7-8700 למשחקים, שהוא יותר טוב למשחקים. הלוח M שהוא לא תומך SLI. עכשיו שאני רוצה לבנות את העמדה שלי, אני חייב לוח M חדש שיתמוך SLI, כי אני צריך להעביר את הכרטיס מסך שיש לי במחשב של הסטרימינג למחשב של הגיימינג, כי הבאתי עוד כרטיס מסך לשידורים שהוא פחות טוב. אתה מבין? הבאתי גם 16 רם למחשב של הסטרימינג והחזרתי את ה-32 רם כרגע למחשב של הסטרימינג. ואם אני שם SLI, יש לי ספק כוח של 550-650 וואט, לא זוכר, שהוא לא מספיק גם ל-SLI וגם כל המערכת של הקירור שאני הולך להרכיב אותה על הספק הזה ויהיה ממש חלש. אז אני מעביר את 1200 וואט שיש לי למחשב של הסטרימינג למחשב של הגיימינג, וקניתי 1850 וואט למחשב של הסטרימינג. קיצר, הולך להיות טיל. מחשב של נאסא, 2 מחשבים. הנה, עכשיו זה התחיל משחק, אני לא יודע למה לקח הרבה זמן. אין, האנשים בשעות האלו של הבוקר של דיוויז'ן 7 הם לא ערים, בוא נגיד את זה ככה. כי אני מעביר כרגע את הכרטיס מסך שיש לי של 1080 Ti GTX מחברת EVGA 11 ג'יגה, אני שם אותם שתיהם ביחד על הלוח M החדש של המקסימוס IX הירו, אני שם אותם שם, עושה להם SLI, כי יש לי את החלק שהזמנתי לפני שנה בערך של הקרוס של SLI של חברת EVGA NVIDIA, ועד עכשיו לא השתמשתי בה, כי כרגע אני לא יכול לשים אותה במחשב שלי, כי כל כרטיס מסך כרגע יושב במחשב, אז אני מחזיר את SLI. יש לי מלא חלקים שאני לא משתמש בהם כרגע, כי אני לא יכול לחבר אותם, אז אני הולך לחבר אותם במחשב, בשולחן החדש. יאללה מייק, אתה מוביל. נשמעת עכשיו כמו איינשטיין של מחשבים באמא שלי, ליאם. אני מנסה להסביר, אבל אני לא חושב שאנשים מבינים מה אני אומר. איפה אתה רוצה? יאללה, בוא ג'אנקשן. אז קיצר, הולך להיות לי מעבד, ספק של 1200 וואט ועוד ספק של 85 וואט. הולך להיות לי 2 כרטיסי מסך מחוברים ביחד של 1080 Ti עם 32 רם ו-i7-8700 זה לגיימינג, ומחשב של הסטרימינג זה i9-7940 עם לוח M של ה-X299 של דילוקס פריים חברת אסוס, עם כרטיס מסך של AMD RX 580 overclocked 8 ג'יגה עם 16 רם. טופ קיד, נחתים איתנו, להתכונן קיצור הולך להיות טוב כמובן, כן, עם מלא קירור על המעבדים, על הכרטיסי מסך, צינורות,
מניאק יורה בי. אופס, אני חייב... אומייגאד, אחי. אני שם מדקיט, אל תפרוץ. אני שם מדקיט. אמן מייק, אמן. בסדר, אתם תראו את הסרטון, אבל אני רוצה את הסרטון הזה שיגיע להרבה... קפץ עליי? אני עם דיגל, אחי. הבאתי לו הדשוט. טוב, אתה? השני 20 HP. טוב אתה. אני פשוט חיכיתי מרחוק, אחי, כי אני עם דיגל. אני ראיתי, אחי, והם פרצו אותי כמו שטרמיים. הם פורצים עם פיסטול, אחי, סתם. טוב, כי אתה חושב שנעשיר פיצוצים, מייק. מישהו בצ'אט שלי. מה? מישהו בשם טופקיד בצ'אט שלי רשם איזה עשיר הבחור. לא, כפר עליכם, אני לא עשיר, חבר'ה, אני פשוט עובד, חוסך, עובד. נשמע, אני עבדתי הרבה זמן וחסכתי מלא כסף עד שקניתי את הסטאפ שיש לי כרגע, וקניתי אותו לפני שנה שהתחלתי לשדר, ומלפני שנה עד עכשיו, שזה כבר עבר שנה ומשהו, אני רק חוסך כסף כל חודש בצד. מספיק שאני אחסוך 300 שקל, 400 שקל בצד, אני מגיע לתוצאה שאני אשפר את המחשב שלי בעוד שנה. ככה אני עובד. זה לא עניין שאני עשיר, חבר'ה. כל שנה אני משדרג את המחשב שלי. מה אני ממית? הלוואי שהיה לי זמן לעבוד. להיות סטודנט זה לאכול... זה אחלה רעיון, חבר'ה. סתם כל חודש תזרקו בצד 300 שקל. הזמן טס, הזמן עובר צ'יק צ'ק, אתם לא תרגישו, חבר'ה. בעוד שנה יש לכם 10,000 שקל בצד. קחו את הכסף הזה, תקנו אחלה מחשב. ואז, יש לי ככה ויש לי ככה, הבחור עשיר. לא, הבחור לא עשיר. אני בן אדם עובד, חבר'ה, אני בן אדם בן 30. אם אין לי תקציב לקנות מחשב, אז למה אני חי בעולם הזה? אני לא איזה ילד שמחכה שההורים שלי יתנו לי 200 שקל בחודש כדי שאני אפרנס את עצמי. אני בן אדם עובד, מחזיק דירה, מחזיק בית. אתה יודע איך תחנו אותי החודש? אתה יודע, יש לי יום חופש, אתה רוצה שאני אלך לעבוד? בן כמה אתה? מי אני? לא יודע, יש פה מישהו אחר? לא יודע, לא, חשבתי שקראת מהצ'אט כאילו שמישהו שאל אותך. לא, כן, מישהו שאל, בן כמה אתה? אני בן 20. בן 20, בקטנה, בן 20. בן 20 סטודנט אין לו זמן בשיט וטוחנים אותי מכל פינה אפשרית מבחינת המכללה. חבר'ה, מי שפה מעל גיל 17, אתם עכשיו, אנחנו מסיימים עכשיו את המבחנים שלכם, נכנסים לקיץ, אתם יכולים למצוא לעצמכם עבודה בקטנה, לעשות משכורת של 4-5 אלף שקל, תעבדו חודשיים בקיץ, אתם יכולים לקנות אחלה מחשב, תאמינו לי. תאמינו לי שהכסף הזה שאתם תעשו בקיץ, מהעבודות, לא יודע, מלצרות, מסעדות, ברמנים, אני ערף, בתחנות דלק, בשטיפה, זה לא בושה, חבר'ה. לא צריך להתבייש בעבודות. אתם תעשו משכורת של 5,000 שקל, בוא נגיד, בחודש, 2 חודשים, חודשיים, סליחה, 10,000 שקל, אתם תקנו אחלה מחשב לקראת החורף. יש לי מיני אחד להביא לך, כך. תודה. וואלה, יש לי לוט סבבה כזה, יש לי טקטיקל והנשק אחד הסגול. AK ודיגל, אחי, ברוך השם. AK ודיגל רק? וואי, זה לא טוב. יש פה דאמגן, תיקח אותו. יש פה טבע, הם פשוט פספסו. איפה הדאמגן? הדאמגן פה, סימנתי לך. רגע. Oh, slur baby. I like it. I feel good now. תיתן לי את הסלפ. תעשה לי יותר שילד. אני יכלתי לשלוט את הסלרפ, כאילו, אתה מבין? אבל אתה נוכל. מה אני נוכל? בוא נחשוב על אפקטיבי. אבל הבאת לך מיני אחד, יכלת להיות 50 HP. כמוני. נכון? הבאת לך מיני, נכון? מייק, אתה יודע שאתה גבר? למה? נכון שהבאת לך מיני? אני אומר ברצינות, אתה אחלה בן אדם. תודה, אחי. חסר אנשים כמוך. לא, יש הרבה, אולי לא ביוטיוב, אחי. איך אני אוהב שאתה אומר בייבי. בייבי, דאם. let's go. בוא נלך לזון. אנחנו נדפקים מהזון, אחי. ג'י. לא שמנו לב לזה. מה העניינים, אושרי? שלום, אחי. תודה רבה על סאב פיירט. כן. בוא אליי.
אני מנסה פה למצוא, אתה יודע, משהו... לא, זה רחוק. משהו על הדרך, אני יודע. כן, טרקטורון, משהו. בוא נשים את הלנצ'בט, בוא. אני אתחיל לבנות. מה קורה, בני? אני בונה לך, סבבה? לא, לא רוצה שיפילו אותי. פבלו, אני לא בצבא, אחי, אני עושה תואר. זריז, אחי, שלא יפילו אותי. אני רץ, מה אתה רוצה? אני רץ. לא, אני לא רוצה כלום. יש לי אימפולסים! אימפולס. נראה לי פה זה בסדר? כן, כן, על הערף. איפה הזון? ולעזאזל. הזון בכפר קאסם. מה העניינים? לוגר, מייק, אתה יודע שאתה גבר? מייק, למה? לא! אני שאלתי למה, כי אנחנו היינו מדברים על נושא של המיניז ושל הסלרפ, ואז אני אומר לו שהבאתי לך מיני, ואז הוא אומר לי אתה גבר. אז הוא פשוט שינה נושא לגמרי, אז בגלל זה שאלתי אותו למה. כאילו סיבך אותי לשנייה, כאילו מה? כאילו אנחנו מדברים על הסלרפ עכשיו, שאני 50 HP, והוא אומר לי אתה גבר. בגלל זה שאלתי אותו למה. הבאת לי גם את המיני, הבאת לי גם את הסלאפ, למרות שקרה... כן, לא אכפת לי אחי. אתה עדיין גבר. כן, אתה חוצפן. אני מביא לו גם מיני שיהיה 50 HP ואני גם 50 HP, הוא אומר לי תביא את הסלאפ, אני אהיה פול. בוא נחזיר לך את המיני, בוא נחזיר לך את המיני. לא, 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 מה אני אעשה עם המיני אחי? לדחוף אותה לתחת? אין מה לעשות. מקרה חירום אל תדאג, נמצא. יש פה, מה יש פה? ביג שלי? הנה, אתה רואה אחי? תיתן, תקבל! אתה מבין? תיתן, תקבל! אלוהים איתך. איזה מוצא אתה אחי? יש לך מבטא מגניב, ארמני אחי. מה אתה, מייק, אתה יכול להביא טיפ לצופים בפורטנייט? מה זאת אומרת לצופים בפורטנייט? כאילו אלה שצופים בי? איזה טיפ אתה רוצה שנביא? אני חושב שהוא בכללי, כאילו שתל אותך טיפ, בכללי אם יש לך טיפ חשוב. טיפ חשוב למה? לאנשים? לפורטנייט? ליוטיוב? למה? אני אגיד, לא יודע, יש פה אנשים בקמפייר. אני נותן להם גז. תן להם, תן להם, תן להם. רגע, לא, הוא יצא החוצה, פגוע, הורדנו את השילד. חבר שלו, עוד שנייה מוריד לו את הכדור. אין כדור? סבבה? סבבה? שנייה, אתה מתקדם יותר מהיר ממני? רגע, אתה יכול לפרוץ עכשיו. שמתי לו גז. יש אחד מתחתיך. הוא פה עליי. פינג אחי, פינג בלה. חבר שלו, שבאתי לו את השילד. הוא פה מניאק הזה, לא משחרר. הבאתי לו עוד טאג. יש פה טראפ, אל תכנס פה. וואו. סליחה, אני הולך להפיל אתכם, סבבה? אוקיי. ירדתי, הכל טוב. ההוא מת, זהו, קיבל נוק. קיבל נוק, יופי. אני לא מסיים אותו עכשיו. לא. הוא קפץ. אין לי כדורים. לא פגעתי. מייק, אני בא לאסוף אותך עם הרכב. כן, תאסוף אותי אחי. יש... בוא, רד למטה. רגע, אני אקח את המיני שיש לו פה, יש לו פה מיני אחד, יש פה... אני אקח את הטקטיקל, זהו. מייק, יש לנו חתיכת נסיעה ואין לי הילים. בוא אחי, בוא. חבל שלו בא לך עם גליידר. אתם רוצים ללמוד טריק? הנה, זה הטריק. תן. איפה הוא? מאחורינו נראה לי. לא הספקתי ליצור במישהו שם. זהו, תעצור. כן, רד פה. יש אנשים למעלה בהר. רגע, חכה כפרה, יש לי חצי HP, יש פה מדורה.
יופי, יש פה מדורה, בול פה. יש אנשים למעלה בהר בכיוון 15, שנייה אחי. יש לו גליידרים. כאן תוכל לסנאפ מהצד. אני מכוון עליו, פשוט המשחק לא רוצה שאני אפגע בו היום. היי, שם למה על הגבול? אני לא מאמין, רק עכשיו ראיתי את זה. אולי ניקח אותה שווה? לא. לקחתי אותה מדורה. אחי, אני חייב לייט ושוטגן בולטס, אתה צריך משהו? אני אביא לך לייט אחי, יש לי מלא, אם תביא לי כדורים של AR אחי. הבאת לך 400 כדורים. הבאת לך מלא כדורים של... כן, אני צריך כל ה-AR. שוטגן אני צריך. קח עוד טיפה. יש לי... זה זהו. מלא. יופי, קיבלנו טוב 12? הבאת לך 400 כדורים אחי. אני יודע, זה מלא. הבאתי לך את כל המדיום שלי, אחי. אין לי בכלל נשק שהוא המדיום, עכשיו שתדע. סבבה. יש פה לוט למעלה אחי. אנשים מתפנקים פה על הלוט למעלה. הנה, פגוע 23. תראה, אין לי זה. תמשיך. מישהו מעלינו? וואו, איזה פוטטו, אני פגעתי בו רק פעם אחת. הוא קושר מתקן מה שאני הורס, אחי, מה זה? טוב, תקשיב, אני אוסף חומרים, אין לי חומרים בשיט. סבבה, אני מנסה לראות אם יעשו פיק, אני אצלוף בהם אחי. או שאנחנו נתקדם לזון אחי 30 שניות. כן, בוא נשחק זון, אנחנו עוד פעם מתמקדים עליו. יופה, מצאתי עוד מיניס פה. מה, לא, יש פה בנדג'ים אחי, הם לא עשו פה לוט נראה לי. יש פה פום כחול, יואו. חדש. יש, איזה כיף. הם עשו, הם היו פה. בסדר, זה זון ליד, אני לא לחוץ לגבי התזוזה של הזון, המהירות. אבל יש את האלה מהבק שלנו אחי, זה מסוכן טיפה. כן, זה בעיה. בסדר, אני רץ לזון, הכל טוב. אתה ראית אותם יוצאים או משהו? לא, אני מסתכל, הם עוד לא יצאו, נראה לי הם השתמשו עם ריפט אחי. לא, זה שלקחת... יש פה בולר חינמי. בסדר. אז בלי בלון. הזון לא איתי בכלל, הזון מהיר. אוחנה, מה קורה? זוכר אותי? סגיב פרו? כן, אני מכיר את השם שלך. אתה רוסי? לא. מייק, אפשר לשוחח איתך מספר דקות בדיסקורד בנוגע לחשיבות התורה יהודי יקר? מה? מה אני קשור אחי? מייק, אתה לפעמים נקטע בדיסקורד. כן? ועכשיו? זה בטח הוויס אקטיבישן שלך, לא? כן. איציק מיטות ורהיטים להשכרה, הוא מסתלבט, לא הבנתי. איציק מיטות וזה, הוא מדבר איתי על דת ויהדות. אז אמרתי לו מה אני קשור, כאילו, אני לא רוצה לקנות ממך כלום אחי. איי. יש לך צלף משמאלך, זהר. כן, ויש פה מישהו אחד פה פתח גליידר, הורדתי לו 15. עוד צלף פה למעלה, אני מפיל אותו. יש לנו יותר מדי אנשים, אני לא אוהב את זה בכלל. אני מפספס כל ירייה שלי היום. וואי, מלא. אנחנו חייבים לזוז לזון הבא גם. אין בעיה, אני קוצב טיפה אחי שלנו. השאלה היא איך אנחנו נזוז, כי יש פה שלושה דוס שיורים עליי. יש אנשים גם למעלה. בסדר אחי, אנחנו נבנה ונתקדם, הכל בסדר. טוב, אני יורד איתך? אני כבר למטה. כן, אני איתך, הכל טוב. הוא עזב אותנו ממה שאני רואה. כן, יש לך פה קמפייר. לא, אני פול, הכל טוב. בנדג'ים, יופי. צעירים. וגם אימפולס. זה יכול להיות טוב לרוטציות.
בא לקחת. בוא נצא. בוא אליי. הם מאחוריך. סבבה. מישהו בונה מעלינו, תזהר. מישהו פה לידינו, אחי בוא ניכנס לטרטל, בוא ניכנס לטרטל פה על ה... בוא אליי, בוא. הוא מכוון עליי. רק למד להחליף לי לאבן, איזה מיסקליט. אז תשכח להסדיר שלא תקבל דאבל סנייפ. מישהו פה, הוא תחתנו. יש מישהו במבנה מתחתנו. כן, הכל טוב, אולי הגיע אלינו, יש כמה שכבות של עודד מעליו. יש פה לנצ'פד מאחורינו, אפשר ללכת עם הלנצ'פד הזה. אוי, הבאתי לו איתשוט. 39. בוא ניקח את הלנצ'פד, בוא. איפה הוא שם אותו? פה. הנה. סיבת לך? בוא נלך לזום, בוא אליי. אחריך, יורים בך, יורים בנו, הכל בוא אליי. טוב. תבנה מהר. חניקות בעם, קמפרים מסריחים. חניקות, חוש עמותה. חכה, אני הולך לצלוף בהם אלה, חכה. איך הוא עם הבולר המסריח שלו? מניאקים האלו. יש פה דרופ לידינו, אפשר לקחת את הדרופ אחי, אנחנו חייבים את הדרופ הזה. מישהו צונח אלינו, אנשים צונחים אלינו, אנחנו נמאסס אותם. אחד נוק, אני רוצה לסיים אותו. סיימתי. בניתי עליו. יש מישהו עליך, נראה לי מייק, לא? לא. הייתי בטוח שיש מישהו מתחתיך. הייתי מישהו צונח. אגב, סליחה אם טעקתי, פשוט היה פה בלגן, אני לא יודע מה. לך פגוע ממני 60 אחי? הוא ניסו לעשות את זה בסנייפ. 30? נודל הוא 1 HP אחי. יש לי ריפט. פתחת את הדרופ? לא. לא, נתנו לי נוק, אני לא מאמין. מאיפה? משם בבנייה, הם מאוד רחוקים. מישהו תעלה ותחי אותי. יש לך 15 שניות, אתה תספיק. מפעילים עליך לחץ. נו! זה לא מחיה! אני לוחץ אחי, זה לא לוחץ לי! רוץ אחי. הייתי חייב מייק, מצטער. הכל בסדר. אחי, לחצתי, אני לוחץ, זה לא מרים אותך. גם אתמול זה קרה לי. אני הסתכלתי עליך, אבל פשוט לא אתה מסתכל עליי, נראה לי יותר מצחיק. לא, אני לוחץ, זה לא לוחץ. אני יודע, זה פשוט היה נראה לי מצחיק פיצוצים. טוב, תקשיב, אני לא מאמין, אני לא יכול לרדת למטה. בוא נשתדל לנחות על הבניין פה. מישהו עליי אחי? אני בלוק. אללה. איזה אפס. איזה אפס. כולם נחתו על הבניות שלנו. תעלה למעלה או למעלה. או שצחק זה.
שחק פלייסמנט אחי, טופ זה 8, כאילו 7 אחרונים. תביא עוד איזה כמה נקודות. לא, אני בניתי אבל שם. לא בנית. לא בנה לך. כן, הכל בסדר, הבאנו מלא נקודות. זה לא בנה לי, אני לחצתי, זה לא בנה לי. רק דיברתי, אני מרגישה פשוט את השמה. אפשר שרה פרטי? לא אחי. רק דיברת וונדה, תראי מה קרה. רק פתח את הפה. אין, ככה זה נשים, מה לעשות? $327, וואלה, עולה טוב. ממשיך לשבור שירים. אתה 327? חברים, מי שעד לא עקב אחריי באינסטגרם, אתם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם, הולי מייקס. רשום לכם בצד ימין למעלה, וקוד בחנות זה גם הולי מייק. גם כמובן תוכלו לתת בסאב ובלייק. אמרתי לך, השיא שלי היה 321, כל משחק שאנחנו עולים נקודות, אני פשוט מעלה את השיא. חבר'ה, בוא נגיע ל200 לייקים. בוקר טוב סטיקים מעניינים אחי, דפירל, נודר, מייק נשמע, אתה לא עונה להודעות שלי? למה? איציק מיטות ורהיטים להשכרה. אחי, מה אתה רוצה ממני? דבר איתי קשור לפורטנייט מחשבים, אל דבר איתי, לא יהדות, לא נצרות, לא דת, עזוב אותי אחי, אני לא מאמין בכל הדברים האלה, אני מאמין שיש אלוהים וזהו אחי, עזוב אותך. כפרה עליך, תשחרר ממני אחי. תודה על הסאב, ראיתי את זה רק עכשיו, הראה לנו משחק לחוץ. הולי מייק, שלום מייק, אני אוהב אותך אחי, אח שלי היקר, שמתי את הקוד שלך בחנות, תודה לך, ליאל גז. זה טרול בדוק, טרול, אז נדבר על המחשבים, שיחה מעניינת. דבר בצ'אט אחי, אני עונה לכל השאלות. רגע, אני בא. בלה. חבל מאוד, אכזבת את נורא מאוד התקושות, אולי ביום מן הימים נוכל לפתח שיחה כרצוננו, שיהיה לך סופש נהדר מייק, סופש נעים. להתראות. מייק, שלחתי לך הודעה חשובה בדיסקורד אם אתה יכול לקרוא. כן, סבבה, בוא נראה, סונארי. בוא נראה עד כמה זה חשוב, סונארי. בלגיל שלך, סונארי קשה אחי ללכת לעבוד במקומות, הם לא יכולים לעשות לך לא תלושי משכורת, לא יכולים לעשות לך ביטוח. אסור אחי, זה מגיל 16-17 אם אני לא טועה. בגיל שלך אחי, תמשיך לעבוד עם אבא, הכי טוב. לפי החוק אתה לא יכול לקבל משכורת, בגיל 14.5 אחי. ומה אתה עובד? בטח נמוך אחי. מה הולך מייק? אני צופה בך באמצע מבחן באנגלית. איך? למה שתעשה את זה אחי? לך תתרכז במבחן. הוא לא יכול גם. או שסיים, כן. מייק, יש לי יום הולדת היום. מזל טוב, עיניו. אהבתי את זה שבן אדם מבוגר, שומר נגיעה, נותן שיעורי תורה, מטייל בלייבים של פורטנייט. מה שמעתי עכשיו? ההוא שנכנס רוצה לעשות לי פה שיעורי תורה ודת. אז וונדה רשמה לו שהוא בן אדם מבוגר, שומר נגיעה, נותן שיעורי תורה, מטייל בלייבים של פורטנייט. כן. מי חושב לא לעבוד בגיל 14.5, תלמד, תהנה לך מלא זמן לעבוד בחיים. נכון נדב, צודק לגמרי. עוד 10 דקות בגרות באנגלית. אתה מפחד מהתורה? אני לא מפחד מאף אחד אחי. כפר עליך, איציק,
אני לא יודע מה אתה מוכר בחיים שלך, מה אתה עובד, מוכר רהיטים, מיטות, אחי. אם יש לך מיטה זוגית, טובה, של קינג סייז, נוחה, במחיר טוב, דבר איתי, אל תגיד לי אני מפחד. אין לי מה לפחד. מה קורה מייק? אוהב אותך, את אותך, שלום מאיר. מייק, בוא תעשה לי את הבגרות. רגע. למה לא? מייק, אני עבדתי בגיל 13.5 וקיבלתי 2,000 שקל פיצריה גדולה בלוד. מייק, אתה עדיין נמצא בדיסקורד. אחי, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? שאני אוכל לשמוע אותך שאתה לא נתקע באמצע המשפט. רגע, בוא נראה. אחי, אני לא יודע מה להגיד לך, בגיל 13.5 עבדת בפיצריה, אחי, אני לא חושב שזה לפי החוק. רגע. עכשיו אתה שומע טוב? כן, עכשיו כרגע אתה לא נתקע. איך אתה יודע? כי כרגע אני לא שומע שאתה נתקע. בסדר. בוא נראה מה רשם איציק. אחרי השיחה נדבר בארבע עיניים. לא בארבע עיניים ולא בארבע ביצות, אחי, ולא ביצים ולא בשום דבר. הנה, אתה עכשיו נתקעת. כי אני מסובב את הראש למסך השני ואתה לא שומע אותי, אחי, הכל בסדר. יכול להיות זה. כי אני מתרחק מהמיקרופון, אבל בלייב שומעים אותי טוב. כן, הכל טוב אז. אני נדבר בארבע עיניים. וואי, אנחנו כבר מחכים 6 דקות? וואלה מייק, אתה טוב באנגלית? יש לך טיפים להבנה של טקסט באנגלית, מייק? אחי, מאיפה לי לדעת, אחי? אני טוב באנגלית לדבר באנגלית, הייתי גר בארצות הברית, אחי, אבל לעשות מבחנים, אחי, אין לי שמץ של מושג. היא נכנס, סליחה על השגיאה. לא, איך שהוא מדבר, כאילו בן אדם יודע לדבר, מבין עניין, אני לא יודע בין כמה אתה, מי אתה, מאיפה אתה. תשחרר ממני, אחי, לא רוצה לבוא, לא לדבר איתך, לא בארבע עיניים, לא לדבר על דת, לא לדבר על יהדות, לא לדבר על שום דבר שקשור לדת. גם לא רוצה לקנות מאצלך, בסדר? כי אין לך משלוחים. אם היה לך משלוחים בחינם הייתי קונה, הייתי שוקל לקנות. ואם תמשיך ככה, חבל הזמן, אנחנו פה, אתה נמצא אצלנו, אנחנו פה 120 צופים, אתה בן אדם לבד, אנחנו פה הכוח, אני פה הכוח, יש לנו מפתח שוודי, תקבל אחד לראש, תלך עכשיו למיון דחוף. משלוח חינם לא מתאים? אני שואל אם אני רוצה לקנות מצלחה, כמובן שתעשה לי משלוח חינם. ברוך השם, אחי, 7 דקות. מה זה הפתיחה הזו? מייק, יש לי עוד שעתיים בגרות באנגלית. אני יודע, אחי, שיהיה לכם בהצלחה, יש לי הרבה אנשים היום בגרות. מישהו רשם שיש לו עוד 10 דקות? אני שנייה, חבר'ה, מעלים את המצלמה, איזה דקה ככה בערך, כוס קפה. סשן מטורף כרגע, מייק. בראוול מן. אהבתי מה שרשמת, אבל עזוב אחי, יש גישה אחרת שאפשר לדבר איתו. אתה לא צריך להיכנל אחי, חבל, הבוט נתן לך טיימאוט של 300 שניות. חכה 2 דקות, אתה תחזור לצ'אט. אבל עזוב, לא צריך ללכלך בדיבור. גם אני יכול לדבר ככה אחי, אבל לא צריך. או כל עוד שהוא לא מקלל אחי, אנחנו יכולים לזרום איתו בדיבור. מייק, אתה מעשן? לא, מה פתאום אחי, אני צדיק, אין זה לעשן. פלזנט? יפ, let's do it baby. אני יודע שזה מסוכן, בוא נלחץ בבתים האלה פה. 1, 2, 2 הבתים האלה. רחוקים השמאליים, סבבה. נכון. אני איתך, אני אקח את האפור, אתה תיקח את השבור האדום? אני אקח את האדום הראשון. סבבה, כן כן. אני אהיה באפור לידך. הוא אמר שהוא רוצה להציק לך מייק. לא, תאמיני לי, שום דבר לא יציק לי. אני הכי רגוע, אני לא מתעצבן מה שהוא רושם, הכל בסדר. יש לי פה לדבר, יש לי לשון זז בפנים, מדבר, יש לי ראש חושב, הכל בסדר. שום דבר לא יעצבן אותי. יש איתנו 2 דוז.
מישהו מחוץ לבית שלי? מה זה היה? זה אני. אתה שברת עץ כרגע? לא. תקשיב, איי, וואו, אני רצתי לך. המשוגעים האלו... לא, שים אותך אחי, תדע, אולי זה איציק. כן, אוי שיט, הרמפה שלך פה. כן, תעשה לאדיט, מה? יש לו 5, אני לא מאמין. סקליטון פה. מנסה לסיים אותי, הוא עושה את ה-HP. 5 HP. לא אחי, נו, 16. אבל הוא סיים אותך, לקח עליך HP אחי. נכון, כן, היה לו 5 HP, הוא הרג אותי ועלה ל-50. פספסתי, הלחצת אותי, אני יורה על במקום שאני אראה על הבניות שלי, ירית על הדלת אחי. לחצת אותי. ראיתי שירית על הקיר נראה לי, לא? כן, ירית על הקיר במקום שאני אראה על הבניות. מסיים אותי, 16 HP, מסיים אותי, אונס אותי, דוחף לי. בסדר כפר עליך, אני יכול להציל אותך, לקחת את הכרטיס שלך, להציל אותך, הכל בסדר, לא צריך לי ללחץ, הכל טוב. פשוט בשוק אחי, אגב הוא לא היה עם 5 HP, הוא היה עם 2 HP, הבאתי לו אדשוט. אחי, אחרי כן, יש מצב. איזה גול נפש. המשחק מכר אותי. איציק מכר אותך. איציק עם הפיצוציות שלו, יאללה, בכל פינה אני רואה אותם. מייק, יש כאן ילדים קטנים. בסדר, הם לא יודעים מה אני אומר, מה... אתה בעצמך אומר שילדים קטנים, אז הם לא מבינים עניין. מייק, עשית לך סאב הרגע מהמשתמש השני. תודה רבה אחי, מעריך את זה מאוד. חברים, כנסו עכשיו, סימן נקרא לוט בצ'אט. טיפ, סליחה, סימן נקרא טיפ, תרשמו הודעות, תשלחו בלוט. יש לי בגרות עוד שעתיים, שיהיה בהצלחה קווין. תודה לסאב אילן. מאוד מעריך. יכול להיות שאיציק הזה זה אוליאסו? אתה ערבי? לא, אני ארמני. חבר'ה, לא כל בן אדם שיש לו מבטא או שהוא מדבר כזה, לא יודע, מגמגם, לא יודע, עברית טוב, או שיש לו מבטא, הוא חייב להיות ערבי, כן? במדינה הזאת יש כל הסוגים, מה שאתם רוצים. אני ארמני. הייתי חי בארצות הברית, חזרתי לארץ לפני 2 לא הייתי מדבר עברית, התחלתי ללמוד, הכל בסדר. העברית שלי די טובה. מייק, תעביר את איציק, לאן נעביר אותו? מייק, איך אתה לא מאשר אותי, אחי? אני לא בן 13 כמו כולם. זה לא קשור לאיזה מה הגיל שלך, אחי. אני לא מאשר אנשים במשתמש הזה. אחי, אני לא עושה סאב, אחי. יש לי כולם 137 סאבים בלחוץ. למה מוצאים אותי מהחדר? איזה חדר? בוא נחזיר את המצלמה. יש לי כבר 142. הוא אמר שהוא בשרת שלי. איפה בשרת שלי? מה השם שלך בשרת? אני רוצה לדבר איתו. מה השם שלך? רבי עקיבא? לא. אילן, בכיף. אילן, תדע את הסאב האחרון, אחי. אני כבר חילקתי... את המוד האחרון, אני כבר חילקתי מודים לפני יומיים. מייק, אם אתה מנצח, אני מביא לך $50. אם זה היה $51, הייתי לוקח את האתגר הזה, אחי. בגלל שזה $50 לא משתלם. $51 אני לוקח את זה עכשיו. הלו, שלום, הגעתי למייק? כן. שלום, מה נשמע? מה נשמע בעצם? איך אתה מרגיש? איך אני, מה? איך אתה מרגיש? איך אתה... מה נשמע איתך? יש לי דלקת בגב. וואו. אני הולך לשם. דבר ראשון, בוא אני אאחל לך החלמה מהירה, באמת החלמה, שיהיה לך החלמה באמת מהירה. זה לא נעים. כן, תודה רבה. אבל יהיה טוב, יהיה טוב, יהיה טוב, יהיה טוב. כן, יהיה טוב, בעזרת השם, הכל טוב. הכל יהיה טוב. עכשיו, אני יכול לשאול אותך שאלה, יכולה להיות קצת פוגענית, כאילו, לא... לך על זה, כולי אוזן. לא רכילות עמוד 2, אבל אתה מבין. למה אתה כל כך סגור לענייני התורה? מה? למה אתה כל כך סגור לענייני התורה? למה אני סגור? ככה אני, זה הראש שלי. למה לא? למה? למה אתה פתוח? אני סגור. בוא, אני אסביר לך למה אני פתוח, אוקיי? מה אתה? אתה יהודי? זה לא העניין מה אני. אתה חי במדינה שאנחנו כולנו כאן, כולנו אחדות, כולנו עם מיוחד,
רק בגלל שכולנו יהודים. לא, זה לא נכון. יש פה נוצרים, יש פה צ'רקסים, יש פה מוסלמים, יש פה יש פה יהודים, הרבה יש פה נוצרים, הכל. נכון, אבל... עם ישראל זה העם יהודי בארץ ישראל. אתה יודע מה זה אומר? מה זה אומר? גם יש מלא יהודים במדינות... כן, אבל... יש פה מישהו עליי! אתה לא מדבר לעניין אחי, אתה מדבר שטויות, תאמין לי. לדעתי אתה בן אדם פה שמדבר את השטויות. באמת... תרכז נא במשחק כדי שלא תמו. אחד בנוק. הורדתי אחד לנוק, איפה אתה? הוא פה, הוא לא. טוב אתה. אני 20 HP. אחי, מה אתה רוצה ממני? כפר עליך, תן לי לשחק, תעזוב אותי. דת, שמע דת. אין לי כוח לזה. אוי, אדוני, זה שאתה לוזר עולם זה בעיה שלך. שמה? שאתה לוזר עולם. אני לוזר עולם אחי, אתה הכי גאון פה, אתה צדיק. לך תדחוף אצבעות לתחת ותריח את החרא שלך, יאללה זדן מפה יא בן של 1000 זונה, צא מפה עלק צדיק על הזין שלי. איך מפה קיבינימה, תן לו בן מהדיסקורד, חתיכת בן זונה. יאללה סברך אחי. וואו, כמעט נחנקתי מהמים, הרגתם אותי. אחי, היו עליי 2 אחי, אני מ10 HP, שניהם פול שילד, אני לא יודע איך הם השיגו את השילדים. בטיל אחי, ישר ראית, הרגתי את הדם מאחורה? כן, הוא היה עליי והרגתי את חבר שלו בחוץ עם הדרמגן אחי, הורדתי אותו, לגמרי, כאילו, ממש, הוא היה בנוק. לא קיבלתי עליו את הקיל אפילו, לא, קיבלנו בעצם, כן, הרגת אותו. כן, אני הרגתי את הדם מאחורה, ואז בגלל שאתה עשית נוק, אז סיים אותו גם. מייק, אם עלי פעם ראשונה שאני שומע אותך מדבר, אחי, אנשים כאלה, איך אתה רוצה שאני מדבר איתם? אגיד לו, אמן, תודה אחי, תודה, מה אתה רוצה, איך אתה רוצה שאני מדבר איתו? בן אדם אומר לי, אתה לוזר עולם, אני לוזר, מה שאני השגתי בחיים שלי, אתה צריך 200 שנה שתשיג, אתה אומר לי, אני לוזר. אתה רוצה, תגיד לו אחי, תגיד לו, תרשום לו. עלק, איציק מיטות, את אמא שלו אני זן על המיטה הזאת, אבל שתהיה אורתופדית, אה? מה זה השמות האלה? עלק איציק מיטות ועוד מישהו נכנס לי בבוריס טיפולי שיניים. חבר'ה, מה, באתם פה להתפרנס? טוב גיימינג, אני לא עושה סאב, אחי, יש לי כולם 143 סאבים בלחוץ. כן, אני יודע שיש פה ילדים קטנים דקל. מצטער חבר'ה שאני קיללתי, אבל וואלה, פעם הבאה אני אשתיק את הלייב ואני אקלל אותו בדיסקורד, בסדר? מצטער שדיברתי לא יפה, אני מצטער. ואני מאוד אשמח אם תסליחו לי על המילים הגסות שהוצאתי מהפה. יא מסריח הולי מייק, פי עליך, אתה מקלל בלייב, יש פה ילדים קטנים, תתבייש לך. ככה אתה רוצה לחנך את הילדים שלך? בוא תן לי כף אחי, בוא. אני סולח לך מייק. תודה איציק, תודה. אתה עדיין בלייב? יימח שמך. בוא לפה, בוא. אתה לא בגיל שלי קודם כל. אני לא רוצה אותך בלייב. מה העניינים אור? זה בסדר מייק, מותר לך. לא, זה לא קשור, בראולמן, אני לא מצטער לבן אדם אחד, אני מצטער בכללי, ביקשתי סליחה מכולם שקיללתי, זה לייב אחי, אני ביוטיוב, אני משדר, יש מלא פה אנשים ורואים אותי, יש פה אנשים מבוגרים, יש פה אמהות של ילדים שצופים דרך הטלפון ואמא שלו יושבת לידו ושמעות אותי שאני מקלל, זה לא יפה אחי, זה לא מכבד. יש לנו פה אורח חדש, משה, מכירת צעצועי לעיסה לבני אדם. זה לא, מה? יש לנו עכשיו גם איציק וגם את משה. הנה משה מכירת צעצועי לעיסה לבני אדם. מה זה השמות האלה? אני מנסה לדמיין מה זה יכול להיות, כאילו צעצוע לעיסה לבן אדם, מה זה יכול להיות אחי?
מה זה צעצוע לעיסה? דודו בן דוד, מה העניינים אחי? יש לי עוד משתמש, חכה, אין בעיה, תכנס בכל המשתמשים, הכל בסדר. רוצה אינטרו בחינם? וואלה, אני כבר שנה מחפש מעצב טוב שיעשה לי באנר לערוץ. אבל מעצב שיעשה מה שאני מבקש ממנו. אני כבר מת להחליף את הבאנר שלי ואני פשוט לא רוצה, אין לי בעיה לשלם כסף, כן? $10, $5, כמה שתבקשו, אבל שיהיה באנר איכותי. אתה יכול בפייבר. לא אחי, עזוב אותם, אלה ההודים האלה, אתה מבקש ממנו משהו, עושה משהו אחר. יש דברים שעשיתי בפייבר, כן, אבל לא באנר אחי. ביקשתי פעם ממישהו, לא ידע אחי נו, לא את האיכות, יש גודל מסוים, איך זה נקרא? רזולוציה? רזולוציה מסוימת שצריך ליוטיוב כאילו כדי שתשים את הבאנר והם לא ידעו לעשות את זה. מה הנה, אילן? את פשוט תביא להם את הערכים. וואו, הבאתי. אם הוא לא ידע מה הרזולוציה המומלצת. כן, יש אחד אחי כן שלא ידע, נשבע, ביקשתי ושלח לי 50,000. זה כבר בן אדם שצריך אחי להתרחק ממנו. כן. משה כדורים מעופפים וכלי נשק מטורפים. זה פחות מצב. צבא הרוחות של משה צייד ורוחות המקצוע. אנשים כבר סתם זורקים, כן, אנשים כבר עכשיו סתם פותחים, משתמשים ונכנסים. תעשו סאב לפחות, תעשו לייק. מה קורה מייק? אני לא בבית, אני חזרתי עם שניידר ואני רואה מטושטש, אז אני לא יודע אם אני כותב בשגיאות. אתה רושם כן, בשגיאות תכתיב אחי, אבל הכל בסדר, תרגיש טוב. מה נשמע? צור, אחי יקר. מייק, תסתכל, איזה כיף לך פה, ממש כיף לי. אז לא מבינה איזה כיף. אני מאוד מתרגש וכולי צמרמורת בידיים. אני עושה לא רואים, רואים? למה לא רואים? תתחיל כבר, יואו. מה הולך יאח? נכנס לבגרות באנגלית עכשיו, שלך בהצלחה, חזות, נועם, שלך בהצלחה אחי. תשב. בהצלחה גברים. תתרכז, תחזור על השאלות אחי, אחרי שאתה מסיים, אל תגיש ישר את הטופס, תחזור על זה כמה פעמים, תוודא שעשית הכל נכון, ושיהיה לך בהצלחה. אמרתי לה, אני 321. לאן איציק נעלם? הוא קיבל בן אחי, אבל הוא נכנס מאוד משתמש, הנה המשתמש. כדורי לחץ זה מכירת נשקים. מייק, מה קורה? בסדר, דיזיין, מה איתך אחי? אז חבר'ה, אין פה מעצב טוב בצ'אט, אבל מעצב באיכות, לא סתם מעצב. מייק, כמה קעקועים? יש לך סתם שאלה. יש לי על היד, שזה ממשיך על הגב והחזה, ויש לי גם על הרגל. ואני ממשיך, כאילו, אני רוצה פה לעשות טרייבל על כל היד. מייק, למה הרנה לא מתחיל? אין לי שמץ, אחי, זה לוקח המון זמן. 6 דקות אני מחכה למשחק, שתבין. אנחנו כבר 6 דקות בקיו, אלוהים. יש לך גם בהצלחה, אומר. יש לך את לימון, אוקיי. אני רוצה לעצב לך, שוב חבר'ה, יש פה מלא מעצבים, אבל סתם מעצבים, אני לא רוצה סתם מעצב, אני רוצה בן אדם עם איכות, שיודע לעצב טוב, כל דבר שאני אדרוש ממנו הוא יעשה, לא יגיד לי לא, אני לא יודע. תבטל את המשחק ותתחיל שוב, בואו נבטל ונתחיל שוב. לא נראה לי שזה עובד, אבל אני אזרום איתך. כמה עלה יש לך? 10. אירופה יש נראה לי. אם אתה רוצה באנר באיכות, דבר איתי. תשלח לי הודעה בדיסקורד אחי, ואז אני מדבר איתך אחרי הלייב. אבל אחי, אני יכול לעשות לך באנר, תסתכל שנייה בערוץ שלי, תגיד מה אתה אומר על העריכה, אני עושה את כל הדברים שתרצה. בוא נראה דיזיין. לפי השם שלך אתה נראה לי מעצב טוב. אבל הבאנר שלך אחי לא משהו. לא יודע, יש לך דוגמאות אחי שאתה יכול לשלוח לי בדיסקורד? מה העניינים אילי? עוד פעם זה לא מתחיל? סוכה, אני נעוקה. מייק, אם אתה רוצה מעצב, אתה יכול לשלוח בבקשה, אתה יכול לבקש ממני, אני מכירה אנשים שלא לוקחים הרבה כסף. זה לא עניין של כסף, העיקר שאני אקבל מה שאני רוצה. מייק, תסתכל את הבאנר שלי, אתה תאהב, אני יכול לעשות לך כזה סונארי.
אני לא רוצה כזה, בדיוק יש לי משהו בראש אחי שאני רוצה, אני לא רוצה כזה. תסתכל בערוץ שלי אחי, תראה את הבאנר שיש לי, אני רוצה משהו בסגנון ככה, באיכות כזאת. תפתח בדיסקורד חדר של עיצובים שיעצב לך ותיקח את מי שיעצב לך הכי יפה. לא חייב חדר, אתם יכולים לשלוח לי הודעות בדיסקורד את העיצובים שאתם עושים ואז אני אבחר למישהו כאילו. סוף סוף זה התחיל, שני נביא שוקולד. רגע אני בא. עכשיו הוא מביא. מייקה 78700 זה טוב לגיימינג, זה אחלה, אני כרגע משחק על 8700 אחי, זה מעולה לגיימינג, זה גם לשידורים טוב. אבל אני משתמש בו לגיימינג. שידורים אני משדר דרך i9 7940X 14 לבוט. מייק, עזוב את האוביקס, אתה כבר שעתיים איתו, איתי יתחיל לך בשנייה. מי זה פבלו, נכון? אמא שלי שזה פבלו. נו ברור. תודה וונדה. בפרדייס? טוב יאללה בוא נלך לשם. ניסינו מקודם לשחק קצת מסוכן, ישר כן. חנודי. אחי יקר שרוף עליך הכי תותח בארץ, תודה לך אילי. פשוט נחתו שם מלא אנשים, אנחנו הרגנו את הדו שהיה ועוד דו הגיע. נכון אמרתי לך, אני נחת באפור, שתי הדויים נחתו ביחד על האפור והם התחילו לריב ביניהם ואז הם באו אליי אחי. ברור שהם יבואו לך. אבל הם לא הרגו עדיין אחד את השני, פשוט דו אחד ברח ואז הם נמצאו בי ואני הייתי באמצע לברוח גם. מה קורה אחי, אני חדש פה, ברוך הבא לערוץ עוז. ברוכים הבאים אחי. יש איתנו לפחות דו מהמתחרים. כן אני רואה. נראה לי חותכים לגסטיישן, יש מצב? הם נוחתים ממש נמוך נראה לי, לא יודע אם הוא יגיע. נראה לי יש לנו נחיתה יותר טובה מהם. הוא ממש נמוך, כן, הוא לא כן, מגיע. אבל הוא יגיע לבית הראשון. לא, הוא מגיע הכי למטה. אני נוחת מרכז כזה פה. אין בעיה, אני הולך לתל אביב אם אתה נוחת במרכז. תחנה הבאה, לא, בלי טלפונים עכשיו. תחנה הבאה. מצאתי מיני, נייס. נושאים נכבדים, נא להקפיד שלא השארתם חבצים ברכבת, על השולחנות ועל הכיסאות, לא להרים רגליים על הספות. תחנה הבאה סבידו מרכז ולאחר מכן אוניברסיטת תל אביב, נסיעה מהנה ולהתראות. ביי. כן, שמתי סלרפ אחי, כל טוב. אני יודע, אבל אמרתי לך את הסיפור. אני כרגע ברכבת אחי בדרך לתל אביב, תשחרר ממני. אוקיי. קיבלתי. למה זה לא מרים לי? מולנו. רק מטומטם, אני בא. הוא זרק עליי דינמיטים? או שיט. איי. הוא לא פרייר אחי. בפיל? קיבלתי? איזה צליפה קיבלתי. לא, שלא ייקח את הדבר המסריח הזה, לא. זה המחווה שלו? לקחת מהסריחות. אחת בנוח 150 קיבל, נודר. לך על זה. הבאתי לחבר שלו הדשוט. סיימתי אחד? בייבי! מתים אחי. כן אחי, נסקו, כזה, קפצתי באוויר והבאתי לו דיגל לראש. איזה אגדה. איזה אגדי זה היה. קליפ את בייבי? סליחה אחי, הלוואי שהייתי רואה את זה, אני רוצה לעזור בזה. לא, אני יש לי עם טוב אחי, הבעיה שלי במשחק הזה רק הבניות. אני מסתמר, נכנס באטרף אחי, אני לא יודע מה אני עושה בזמן שאני בונה, לא מתרכז. יאללה, עוד 2 נקודות אנחנו תיקו ומאז משם הכל לבונדוס. הם
לא עשו פה לוט. אתה יודע, הראשון קיבל 150 לראש אחי, מעבר לסטינקי בום שלא ראיתי כלום כאילו. אז זה שפגעת בו באוויר, אתה יודע שהבאתי לו וואן טאפ עם ה-AK, הורדתי לו 80. ואז הדיגה שלך חיסל אותו. יש פה סלרפ אחי ואני מחזיק 4 מיניז. אני לא יכול לסחוב את הסלרפ, את האמת. למה? אני פול. למה אתה בונה טוב? אני בונה טוב, אבל כשאני נכנס לבילד פייט אז אני מסתבך לפעמים. לפעמים, לא תמיד, כן? רק את הגליידר. יש פה ביג שילד גם אחי. יש פה את הנשק החדש, אתה רוצה אותו? יש לי את האפיק אחי. אני מסודר הכל טוב. יש לי גם דראמגן, יש לי... אני רוצה להגיד כדורים לסנייפר, לדיגל. הדיגל עכשיו לא מכר אותי אז אני אשתמש בו כל המשחק. וואי, יש פה כל כך הרבה שילים, אני לא יכול לסחוב את כל זה. יש לי 4 מיני, זה סלרפ ו3 שדו בומס. תראה רגע עם הנשק החדש סרחיו רמוס, זה בשבילך. הם השאירו פה בוש, איזה נובים. זהו, עשינו פה לוט בכל המקום? יש מקום אחד אני חושב שלא עשינו, פה. הנה, כי יש פה... אנחנו בזון אחי, יש לנו את כל הזמן בעולם לעשות לוט. קצת להניב יותר. מצאתי עוד שדו בומב, אחי, יש לי 6, אתה יכול לסחוב? יש פה אחד... שדו בום, לא. אתה יודע שזה שירית עליו, כאילו השני שקיבל באוויר, אני יריתי והוא בנה. פשוט חשבתי שהכדור שלי הולך לפגוע בבניות שלו, אבל לא, זה עבר את הבניות וזה פגע בו, כאילו הרגתי אותו. הורדתי לו גם 150, הדשוט זה היה. וואו, למה יש לי 700 פינג? זה אני לא יודע. הסתדר, יש לי חזרה בא לי לשתי שניות, זה היה מוזר. מה בביג שיש פה? אתה לא רוצה להרים? אני לא יכול, יש לי... אני פול עד הסוף. מייק, כתבתי לך למעלה הודעה לגבי הבאנר, תראה. מה איתך מייק? שלום איזי. מייק שנייה הבאה, הלכתי להביא לי מים. סבבה. תודה סיילנט, אח יקר, מלא זמן להוריד אותך בלייב. מה העניינים אחי? אני כמעט פול, חסר לי רק מתכת. אני 400, 178. וואי, צריך ללכת למכוניות למעלה, יש שם 3 אמובוקסים. עזוב אחי, לאמובוקס כן אפשרי, אבל... אמובוקס והמתכת. חייבים לקחת מישהו את המתכת. אני כמעט פול. אני עולה לשם. טוב, אני פול 200. יש לך כדורים לסנייפר? אני צריך כמה. כן, יש לי 30 ואין לי סנייפר בכלל. מה העניינים דגן? הכל טוב אחי? יצא לי עוד מיניס. אוקיי יופי, יש לי 6 עכשיו. אוקיי, אני עם 4. מה העניינים איתי כהן? מייק, מה קורה? בסדר, גיימפליי, מה איתך אחי? יש לך פה עוד אחד שאני לא יכול לסחוב. לא, אני לא אעבוד לשם אחי, תראה איפה אני. כן, בשביל אחד זה לא נראה לי שווה. מה קורה מייק? בסדר אחי, איזה בעיה? במיקרופון? אמרתי אתמול, הכבל אחי. החלפתי כבל, קניתי כבל חדש, 30 שקל. אתמול אחרי שסגרתי את הלייב הלכתי וקניתי. אנחנו גם בזון השני. כן, אני אוהב את הזון בפרדייס. אין הרבה עצים, זה סבבה. מאיפה אתה מכיר את אוביקס? מייק, אתה מאוד רחוק. לא, אני פה אחי. יש פה AK כחול ומטקיט עליי. אני מכיר אותו מהלייבים. פעם הוא היה בלייב שלי ואז הוא אמר לי שהוא... יש פה אנשים מולי? אוי לא, אני בא לך. הם בונים שם פירמידות, כמה בזבוז של מטריאל. זה אלוהים ישמור, מה הם עושים שם?
אותם, יש לנו גיר ממש טוב. לא, אני לא פורץ אחי. רק תן לי את הכדורים. של הסנייפר, קח הכל. נייס. תחק אנד גיים, איזי, קבל ניקוד, נעלה. בוא נתפוס הייגראונד, מה אתה אומר? הייגראונד איפה? יש פה סטינקי בומס אחי. זה יכול להיות מושלם. אני לא יכול לסחוב, יש לי יותר מדי דברים עליהם. כן. יש פה דיגל, אני אקח אותו. אני רץ למרכז לאט לאט. אני איתך, אני מאחוריך. כדורים? שתי כדורים מולנו? כן, כן, ויש פה אמו. מרים. פה תמיד אני אתה צריך עדיין. אנשים עלינו? כן, כן. אני אפחיד אותם קצת. אנחנו גם צריכים לתפוס הייגראונד אחי, אנחנו ממש נמוכים. יש לי לאנצ'פד למקרה אם ניכנס לאיזה בעיה. צריך לצאת מהעמק הזה דחוף. מה אומר, נלך לתחנת דלק? הכי טוב נראה לי. זה מקום יש מושלם. גם אנשים בתחנת דלק, אני ראיתי שם אנשים. אין כדור למעלה, פוצצתי לו את הכדור. הוא פשוט הניח את הכדור ולא סגר עליו. יש אנשים. יש פה אנשים גם. בוש אחי, תשים את הבוש, תשים את לא. למה שלא תשים בוש? לא, אני לא אוהב אחי. זה מסתיר לי את כל המסך. לא, אבל עשו אותו שקוף. אני יודע, עדיין. לא בא לי. טוב. אתה יכול להציל אותך מסנייפ או משהו פשוט. יאללה מייקה, אנחנו... מה אתה אומר, נבנה פה? כן, אפשרי. יש פה גייזר אמור להיות באזור, לא? בואו נהיה קרובים. ימין... לא, את הגייזר פה ביטלו. ביטלו? ביטלו אותו, הנה, הוא היה אמור להיות פה איפשהו, אבל ביטלו אותו. יש שם תיבה מאחורה. אתה רוצה שאני אקח אותה? לא, מה הסיכוי שיצא משהו טוב שם? אולי יהיה כאפור. לא יודע, אני לא צריך ציוד. מאסטר בננה אחי, אני חילקתי מוד אחד היום וחילקתי עוד 2 מודים לפני יומיים אחי. אין פה כל כך הרבה אנשים, אני לא צריך מודים כרגע. טוב, בוא נהיה קצת עם הצופים. מה הולך צ'יקן? זה שרתים לו אחי, מה קורה? חזרתי, אני לא יכול לראות כלום כי אני מטושטש, הייתי כן, קראתי את זה עידו, תרגיש טוב אחי. הכל בסדר, אתה לא חייב להקליד. תצפה, תרגיש טוב, החלמה מהירה. פותח בינינו את הקיר, אני יכול לעזור לכם את הצפת הזו. פתח לגבר, תודה לך UFP נועם, תודה רבה אחי. עמית, תשלח את השם, אתה לא מדבר אליי, מי רוצה פורטנייט, זוכר אותי. חזוז? חזרתי, זוכר אותי מייק, שלום אילי. שלום אחי. למה אתה שם עליי פירמידה? כדי שלא יעשו לך דאבל סנייפ. בסדר, אבל אני פה אחי, הכל טוב. אני אשמר עליך מלמעלה, אל תדאג. מישהו רץ והשני עם כדור, כאילו חבר שלו בלי כדור. יש, אחד מהצופים שלך בא לצ'אט שלי, אמר שהוא צופה בי מהטלפון ובך הוא צופה מהאקסבוקס. איזה גבר. איזה גבר. אין כדור, פגעתי 3 פעמים בכדור שלו, פוצצתי לו את הכדור. אין, כל כדור שירית עליו פגעתי. תצטרך... זוז. אני פותח גג. לא משנה, סגרתי. אין, דיגל למרחק זה לא טוב. פתאום, דיגל זה טוב. למרחקים כאלה לא. לא, זה מרחק פסיכי מה שאתה מנסה לפגוע. זה מרחק סנייפר. אגב, אנחנו צריכים להתקדם, כי הזון... הבניין שלנו לא בזה. הכל טוב אחי. נתקדם לקראת הסוף. יש פה מישהו בהוברבורד, יו, אם היה לי משהו ללונג ריינג' הייתי יורה בו. מאיפה הוא? דבר אליי. הוא עבר שם, אני כבר לא רואה אותו. דבר הרוחות של משה צייד הרוחות המקצועי, אני צייד מקצועי. נייס. אתה רוצה שנתקדם לזון? עוד מעט, עוד חצי דקה. אני גם לא רואה בדיוק מישהו שהולך להפריע לנו במעבר.
תאמן על אדיטי, מה? ב-30 אני אתחיל לרוץ. לקראת 30. בוא. עכשיו? יאללה. יורים. יורים בנו, כן, ראיתי. טוב, אני לא בונה בינתיים, לא מבזבז מטיריאלס. יש פה אנשים קרובים אלינו. פה אפשר לבנות. אני צופה בשלושה ביחד, אתה, מי שאיתך ועוד מישהו מהטלפון, הוא... והאחרון מהטלוויזיה. אגב חבר'ה, אתם יודעים שאני לא מבקש, אבל מי שפה ובסטרים אתם יכולים לתת בלייק וסאב, זה מאוד עוזר. אתה רוצה לעשות את הרוטציה הזאת עם לנצ'פד? יש שם לנצ'פד אחי, הם שמו שם לנצ'פד, תראה. איפה אתה יכול לסמן לי? אני לא יודע. בכיוון 60 אחי. הנה 60, כן. כן, ליד הבקתה שם. זה קצת... כן, יש פה אנשים ממש קרובים אלינו. תשמע, אנחנו יכולים ללכת עם הזון אחי בקצה מלמטה לרדת, מצד ימין שלנו. בוא אני אביא לך שדובום אחד. לא צריך. יש לי 5. אם אני יכול כאילו להשתמש באחד ואז להרים את הנשק בחזרה? אתה יכול... כן, לא, זה אני לא יודע את האמת, אם אתה יכול להשתמש ואז להרים את הלוט. כי אני לא רוצה לזרוק משהו בשביל השדובום הזה. כן, אני מבין אותך. הלוואי איי, הם זורקים עלינו את הדבר המסך הזה. גז. לא, אני אומר נתחיל לזוז עכשיו. אין לו שילד אחי, אין לו שילד. בס, אין מקרס, הוריד לי את כל ה-HP אחי, מה? כי ננעלתי עליו, רציתי להרוג אותו, החרא הזה. הוריד לי את כל החיים אחי, איפה הוא הלך המניאק הזה? הם שמו ריפט. אפשר להשתמש בלנצ'פד שפה אחי. אומייגאד, הפסקת לבנות. איי אחי, אני עוד שנייה מת, מה הלוז? יש לי כל מה שאתה צריך אחי, תבוא אליי, תנחת. אני בא. בוא כנס, קח את הסלרפ. תקח סט מיניז. אפילו יותר מסט מיניז. זהו, אתה מסודר. יש לך מדיום בולטס אחי? יש לי רק נשק של מדיום וטקטיקל. אני משתמש אבל. אוקיי. אין לך איזה נשק של לייט או משהו? ככה. יש לי דם. לא לייט, אני לא צריך לייט. יש לך נשק, אם יש לך נשק יש לי דרמגן. הדרמגן אבל זה מדיום. נו. מה זה לייט? מה הכוונה שלך? יש לי דרמגן ויש לי את הלייט אחי, זרקתי לך קצת. אם יש לך נשק שמשתמש בלייט, אז תדליק לי קצת אמו, כי... זרקתי לך הרגע אחי, לא לקחת אותם. קח את הלייט שלי ותביא לי קצת מדיום. אני לא מבין מה הוא רוצה ממני. קח. אתה רוצה לייט או מדיום? תסביר. רציתי מדיום, הכל טוב. אז קח עוד, הנה. הבאתי לך את כל הלייט שלי, כי אין לי נשק של לייט. בסדר. זה מה שרציתי. איזה אינטרנט? יש לי הוט אחי. אוי, זה בלאגנים, זה... תקשיב, אני חושב שאנחנו יכולים לצאת סבבה אחורה. איזה לייזר. חבל שהנשק הזה לא מוריד הרבה. פה כבר 32. יש את ההוא ממול אחי, הוא ממש לואו. סתם אני מבזבז עליו זה. בוא. אנחנו צריכים לזוז, מה? אחי, אתה יכול לעשות אדיט לראות אנשים פשוט עושים רוטייט אחי באופן, תראה הנה! אחי, יש לי טומי, אני לא יכול לראות מהמרחק הזה.
טוב, לך. צריך לזוז עכשיו. נתתי לו נוק. תסיים, קח לוט, זה. לקחתי לו את כל הבניות, יש לי 1,500 בניות. וואי, רגע, מייק, אני מעלה לך. מייק, ירידי בדל שלי, סס אותך? אוקיי, אני חייב לשים פה... שם מיניז, יש פה גם בנדג'ים. אומייגאד, אחי, הוא לא מפסיק לראות עליי, אני 2 HP, אחי. אני מרצז אותו בחדרה. איי, יורים לי מהצד. אני לא יכול לעזור לך, מרצצים אותי מהצד, אחי. תקשיב, שמים לאנצ'פד. מייק. מניאק. אתה שם מנסס אותי. take it bitch! איזה דיגל הוא קיבל למוח. זה אתה? כן. אחי, יש לי לאנצ'פד. יש מישהו מעליך, אחי. אני יודע. רגע, איפה אתה? אני פה, אחי. אתה מעליי. אחי, מאיפה? איך הוא עבר לי תבניות? אני בהלם, אני בשוק. איזה באסה, אחי. נו, יאללה, רק תביא נקודות, אחי. תן לו! כן, תחנוק. אל תשכח שיש לך את הסטיקי לרוטייט, אחי. קח סמוק. אוי, 11 HP. שים מיניז, אחי. איזה 3 קילים הבאתי עם הדיגל היום, עכשיו במשחק הזה, אחי, משהו מטורף. הדיגל לא מוכר אותך מים? כן, אחי, אה? לא! הולי שיט. איי, פאק. הוא בדיוק הגיע לאיפה שהגעתי. כן. רק עם 2 קילים. ואני עשיתי 3 קילים, אחי, רק מהדיגל. אחי, אתה חייב לראות את הקיל שעשיתי. אתה לא ראית את זה בכלל. נכון, זה שהיה למטה ומרסס, הייתי 2 HP, אחי, שמתי 2 מיניס והתחלתי להתקדם עם הזון, בניתי כזה לגובה, הוא היה מולי על מדרגה, שגם מרסס לי ושובר לי את הבניות, אחי. בזמן שהוא פיל אותי עם הבניות, הבאתי לו דיגל, אחי, הדשוט לראש. עוד פעם מבדל, כן, אחרי שהוא פיל אותי, אחי, באוויר, הבאתי לו דיגל לראש. מה נשמע סופר ליאר? איך אתה עושה את הדברים האלה, לא מבין. בסדר. מלאך המוות עם הדיגל. כן. בוא נראה, יש לי פה מלא הודעות.
לג'נד, איך קוראים לך? SBC, ראיתי מה רשמת, אבל לאיזה שיא הגעת? איזה קיל הבאת מייק עם הדיגל? כן יוסי, אבל לא יודע אם היית פה מתחילת המשחק, אם תחזור בלייב אחורה לתחילת המשחק, ממש שתי הקילים הראשונים, אחרי שנחתנו ליד פרדייס, ממש בהתחלה עשיתי שתי קילים עם דיגל, לך תראה. כאילו באותו משחק, תחזור עם הלייב אחורה איזה 10 דקות ככה, רבע שעה, תראה את השני קילים הראשונים שעשיתי במשחק. לא בתחילת הלייב, במשחק הזה. מייק, אתה יכול להחליף סקין? כן, אני אחליף סקין, מה הבעיה? איזה סקין אתה רוצה? דבר אליי. איזה סקין נשים? מלא זמן לא שמתי את הרד נייט. מה? אני דיברתי למישהו בצ'אט. אוקיי, אני אחליף גם את הריפר. יש לך את השדונית? לא נראה לי. סקין קלאסי. תודה ליו, אחי, אנחנו 327 נקודות, כן, אנחנו טובים. מייק, ראיתי עכשיו את כל הדיגלים, משהו פסיכי, כן סופר. מייק, תגיד, בייבי, דיים! סבבה אחי, בהצלחה, ונראה, נענה קצת לדיסקורד. או, התחיל. וואו, זה היה מהיר. בייב! יאללה, אני 327, יאללה, מייק. אני 235. חייבים ניצחון אבל. כן, כן. כל פעם כל כך קרובים, מקום שלישי, מקום רביעי, מקום כן, אנחנו תמיד מגיעים לסוף, זה בסדר, זה בסדר, עולים לאט לאט. אחי, אני התחלתי את הלייב עם 210 נקודות נראה לי? כן. מייק, תגיד אסף. נו, אמרתי אסף. עייף מייק? לא. מה פתאום? רק רעב, אני רוצה אוכל. מה הולך? פינקס. אין לך איזה במבה? בשלוף? יש במבה, יש מלא אחי, אבל אני רוצה אוכל, לא רוצה ממתקים ב-30. אוכל, יס, פוד. אנחנו נלך לשם, זה מקום טוב. טוב, אני אקח עכשיו עוד פעם דיגל אם נמצא, ואני מקווה מאוד שאני אשחק איתו טוב. אז תאכל? זה צריך לעצור את הלייב, לקום, להכין אוכל. נראה לי יש אנשים שבאים איתנו. מייק, בוא אני אביא לך פטל. הדבר הכי אהוב עליי. פטל? אני רוצה אוכל, אתה אומר לי פטל? מה נשמע? סיריאם. שלום. ככה אני בוורד קאפ. איך? נתקעתי בגליץ', אני לא מאמין. עברתי בתעלה, הגעתי אבל יכלת לעבור בלי אבל. אני יודע, אבל רציתי להגיע לגג, לא היה לי מספיק בשביל הגג. איזה משחק קטלה. עליתי בתעלה, הגעתי לקצה של התעלה, זה הוריד לי את הגליידר וזרק אותי. בוא, עולים על הזה, קופצים לשם מהר לפני שכולם יקרו שם תלות. מה שאני עושה. רק שזה לא יקרה לי עוד פעם השטות הזאת. ויש פה גם למה, אחי. בייבי, אני לוחת ללמה. שאתה הולך. אני נוחת בלוט קודם. טוב, אני לוקח את הלמה אז. תשמעו לי שם את השילדים או משהו, אני לא... בוא נראה מה יש. בבקשה צ'ק. יש מיניז. רק 3 מיניז אחי ו3 סטינקי. סליחה, 6 מיניז. 6 מיניז? וואו. מה סיכויים? 6 מיניז, 200 בניות, כדורים קצת, 3 טראפים. יש פה אקי ירוק, ניידים. מצאתי ביג שילד, יו, אני צריך את המיניז. בוא, אני אביא לך. אני כאילו יהיה פול HP. נייס. לא נחצו פה בכלל, איזה מזל. אתה יודע, אפילו אם היינו נוחתים, היינו הולכים לשם.
איפה היינו הולכים? הם פה, ליד. סימנתי בוש. אני אקח. הבוש הציל אותי, אתה יודע? בזמן שעשינו רוטציה, מישהו נתן לי טקטיקה לראש, לא קרה לי כלום, הבאתי לו טק של איזה 90, מסכן. יודע, אני שונא את הבוש אחי, אני לא מסוגל לשים אותו עליי. ברוטציות זה אורפי ממש, אם פתאום מישהו קופץ עליך, יש לך צ'אנס לחיות. איזה לוט, אבא. תגיד, יש איפשהו באזור פה מדורה במקרה? רגע, יש לי שיחת טלפון, נו, פיסטי עץ היום. מדקיט. נייס. כל מי שצופה, אם אתם יכולים לתת בלייק וסאב, אני מאוד משקיע. אני אעריך את זה מאוד. טוב, חזרתי. וואלה, הכל מצוין, אחי, אנחנו עולים בנקודות, עולים. שברתי כבר את הכסיס שלי היום, של הניקוד. כן. מייק, כן באטל, מייק, הרגתי אותך לפני יומיים. אוקיי. יש פה למעלה סנייפר, אני אקח. תיקח, אתה יודע שנכון נחתנו בבולרים בג'ונגל, הרג אותי עם מישהו שקראו לו יארי. כן, אחי, יש פה 3 סטינקים אם אתה רוצה לקחת אותם. חבל אחי, זה אמר. אני אקח, יש לי מקום, יש פה פאמפ כחול גם. אני אקח את הפאמפ גם. הכל טוב, יש לי סגול. הופה, הנה הדרמגן הגיע, יופי. וונדה, את באה, סליחה. מה? איפה התיבה פה? אני בהלם. אני פונה לכולם בגוף זכר. היה פה תיבה, אני לא יודע איפה היא. בטח שם, לא? לא יודע אחי. יש פה את הסטינקי, לא לקחת אותם אחי. אני יודע, שנייה, פתחתי 2 צ'סטים עכשיו. אני בא לקחת. וואי, אני לא יודע על מה אני אזרוק את זה. אני סוחב מדקיט, מיניז, פאמפ סגול, טומי גן, נו. אני עם 2 מיניז, אם אתה רוצה, אני יכול להחזיק את המיניז. אז תסחוב את המיניז, כן, תסחוב. טוב, איך אני אעביר את זה? מה, אתה יכול לחיות... מה אני יכול לעשות אחי? לא הבנתי, באטל. אני בא אחי, חכה, אני גם עונה לצופים אחי, אני מקשיב לך. לא, הכל טוב, רק מזכיר. אין בעיה, שמעתי. לא יודע, נראה לי אני רואה שם גם עוד מיניס, מה אני רואה שם? כן, עוד לא מיניס. הבנתי, מייק, אתה יכול לחיות... מהפרנסה של יוטיוב לחיות? אני לא מתפרנס מיוטיוב אחי. מה תהיה בריא אחי עד שהבנתי מה רצית? מה הנה פוטי? לא אחי, אני לא מתפרנס מיוטיוב, אני עושה את זה בשביל הכיף. אני עובד, מתפרנס מהעבודה שלי. וואי מייק, עכשיו ראיתי את השתי קילים שעשית בתחילת המשחק עם הדיגל, אפשר לקרוא לך מלך הדיגלים. אהלן יוסי. כן, היו קילים ממש יפים. מה איתך פוטי מאח? לך לזון. כן, הקוואט קראשר פה, אז אני אקח אותו. אני פשוט אוסף כמה שיותר מוריק שאני יכול, לפני שאנחנו יוצאים. יש פה אנשים! באמת? כן, כן אחי, עליי.
אני בקוואד, שיט, אני... לא טוב, לא טוב, לא טוב, אני רצה לך, אני רצה לך. פוצצתי לו את הכדור, אחי. אין לו כדור. ההוא מכוון עליי עם סנייפר באופן. אני חוטף דמג' בזון, אני רצה לך. אחי, אני צריך את העזרה שלהם שהם מרסיסים אותי ואתה... אני יודע, אני בא להם מאחורה, אני באתי להם מאחורה. רבק ארס! אחי, הם חונקים אותי, אתה לא עושה כלום! בא להם מאחורה, בא להם מאחורה! אין לי כוח למשחק המזדיין הזה! העיקר שתתכנס לזון ולא אכפת לך ממני, מה אתה עושה אבל? אני בקוואד, פתאום אתה אומר לי יש פה אנשים. נו, תרד ממנו, תבנה, תרסס אחי, שניהם מרססים אותי, אני לא יכול לעשות כלום! אני יודע מה, אני אפרוץ אותם. נראה מה אני אצליח לעשות. תודה באמת שאתה עכשיו החלטת לשחק נגדם סולו. תסיים אותו. טוב, זהו, נגמר. הנה, יכלנו לקחת תלות, יכלת לקחת טילים. לך תביא את הכרטיס. 40 שניות. לקחת את הכרטיס שלך? לקחת את הכרטיס שלך? כן, כמובן. יש לי מדקיט. מצטער אחי, הייתי בקוואד, הייתי כבר... אחי, בקוואד זה לוקח לך שנייה לצאת מהקוואד אחי. גם אני הייתי תקוע מחוץ לזון אחי. אתה רואה, העיקר שתכנס לזון והחבר שלך תקוע מחוץ לזון, אנשים מרסיסים אותו ואתה כלום, אתה רוצה להגיע לזון. זה טעות שלי, זה באמת, זה טעות שלי לגמרי. אני חייב לחזור לפה לקחת את הלוט שלי. אחי, אתה לא מאמין כמה, אתה לא מבין כמה ריססו אותי, אני לא יכולתי לנשום אחי, לא יכולתי לבנות. אני ראיתי אותו, אני ריססתי את זה שניסה לכוון עליך עם הצלף. והוא פרץ, והחבר שלו מרסס, לא נותן לי לבנות, לא יכולתי לתפוס גובה, נכנס לתוך הבניות, טקטיקל, כן. איפה יש לך עכשיו פה לבנות? יש לך בפרדייס. בפרדייס אני יכול לקחת את הבוסט. וואו, אבל אין, כן, קח את הכדור. הנה, אני אגיע עם הבוילר לשם מהר. כן, אבל אין שם לוט אחי, אני חייב לוט. בטח יש אנשים בפרדייס. אני חושב... אני מקשיב, יש לך תוכנית, אני מקשיב. אני מפחד שיהיו פה אנשים אחי. אני די בטוח שיש פה אנשים. יש פה, שמעתי מצד שמאל שלי, שמעתי צעדים. כן, כן, אני רואה אותם. טוב, יש לך צלתי אחי לפני שהזון ייסגר? בפתל, לך לפתל. סולטי? סבבה. לא, פתל, סימנתי לך. פתל? בדרך. כן. שיט, אני שומע אנשים מאחוריי. הכל בסדר, אתה עם כדור, אין לך מה לדאוג, אבל איפה אני אשיג לוט עכשיו? יש פה גם אנשים צעדים, יש לך את זה. אני יודע. לא, אל תהיה מניאק. אל תהיה גיבור היום. מה איתך, תמיר? שלום אחי. מייק, אני אתן לך חצי מהעלות שלי, סבבה? לא, מניאק. תן לי משהו, תן לי נשק אחי. קח. זהו. לקח כזה! הבאתי לו את שיר. הוא פה בבניות אחי. אפשר לקחת לו את הבניות. הוא בטח שיוצא מהבן של זונה. נמאס לי מהמשחק הזה. נו, יש לך את הסטיקי בומס? זה, יש לו אדיטים מהירים אחי, עכשיו יעשה אדיט. אמרתי לך. נייס. נייס. מישהו אכל חרא, אתה אומר. אבל עכשיו אתה צריך לחכות לטעינה של האוטו. הכל טוב מייק, אני איתך. רק תיקח, בסדר, תיקח את הכרטיס. יש לך לנצ'פד למעלה גם. יופי, יש פה לוט גם. מגיע לו אחי, ניסה לפרק אותנו, מגיע לו.
כן. כמה זמן? תראה לי את הזה? אתה תספיק 50 שניות לזון? וואו, זה לוקח מלא זמן החל הזה. לא, זה לקראת הסוף. תעשה אדיט שנייה בוא נראה, אני לא רואה את זה טוב. כן, זה לקראת הסוף, סבבה. בוא נגיד זה 30 שניות, 40 שניות, משהו כזה. למה אתה מקלל? סליחה. מהלחץ, חבי, כאילו אתם לא מקללים שאתם משחקים פורטנייט, נכון? אתם כל היום בבית קללות. אני בן 29 חבר'ה, אני מת. ידעתי שהוא הולך לעשות אדיט לבניות שלו, שמתי מדרגות, אבל שמתי את המדרגות, זה בנה לי ליד, לא בנה עליי. שבע 17 שניות. יופי, אני אקח את הביג שילד שיש עליך. כן, אתה תספיק, זון איתי אחי. זרקתי לך את הביג שילד. אי אפשר לשחק איתך? לא אחי. אני אקח גם את העלות שלו. כן, אתה חייב להרים. וואו, יש לך 1000 כדורים אחי, 1000, נייס, יש לך כדורים. כן, הרגנו מלא אנשים אחי, אני 3 קילים. יש לי גם את הלוט הישן שלך, מהאלה שהרגו אותך. כנס, אני סגר. יופי. חכה, אני אלך ללוט שלו אחי. כן, הלך ללוט שלו. אני אנסה... איזה שאתה בולר, אהבת אותי ממש. הקפצתי אותך? כן, הקפצתי אותך. ראיתי את זה. איפה הלוט שלו? הלוט שלו פה. מה, איך זה הגיע לפה? מה, כי הוא התחיל לבנות למעלה כפרה. יש פה אנשים מאחורינו. זהו אחי, יש פה שטגן וסנייפר, זהו. זה מה שהיה שם? כן. לא יודע, זה מה שנשאר כנראה, לא יודע. אני חייב... אנשים תוקפים אותך פה, זה... אני עם 7 כדורים. אני עם 7 כדורים. נו, אין לי מזל! מה אנשים עושים מחוץ לזון? וואו, הלו, וואו, מה הלוז? מה הלוז, אחי? אין לי כוח למשחק הזה, זהו. מתחילת המשחק אני אמור למות, זהו. אחי, איזה סנייפ קיבלתי, איזה סנייפ. אני גם בדיוק באתי לבנות עליך, בדיוק זינקתי מהבוקר. לא, אתה עברת לידי עם הכדור, אחי, קיבלתי סנייפ של 150. אני גם סימנתי לך מאיפה מכוונים עליך. אני יודע, הסתכלתי. נרצתי בין השיחים, אחי. לא משנה, עזוב. בין השיחים? איך הוא ראה אותך בכלל? לא, עוד שנייה אני הייתי נכנס בפנים, צא להפביע, אחי. עוד שנייה. כן. טוב, זה לפחות הגיוני. מה אני אעשה? הכל טוב, משחקים מיקום. חם לי, אני מדליק מזגן, אני כבר מזיע, אחי, מכל הצליפות והיריות האלה, לא יכול כבר. אחי, דווקא אני, למה לא אותך אבל? למה אותי הוצא עליו? אתה היית בתוך כדור, אתה מניאק, זה מה שאתה. למה אותי ולמה לא? אתה מניאק. במקום לתת לי את הכדור, תגיד לי לך לזון, משאיר לי שם שטגן עם 7 כדורים. נתחיל עם זה שלכדור היה 50 HP. לא רוצה, אל תדבר איתי. אל תדבר איתי, זהו, אני מתלונן עליך במשטרה, פותח עליך תיק אחי, מכניס לך בית משפט, פרוטוקול אחי, אתה נכנס מסר עולם, זהו, לא מעניין. כל מה שתגיד אני מסכים איתו. אני מדליק מזגן, המזגן נתלק על חום. שבא דלקתי מזגן על חום. אני שמע אותך, מה זה חלש? מי זה המעניין כזה שמכוון עליי שם? אני רואה אותו. מה חושב אחי, שהוא זה? שאני עיוור? ג'ו, יש פה מיניז. אני לא מאמין. מה, אני הולך למות בגלל זה? טוב, פאק, למה המזגן מוציא חום? זה קמיני אחד, באמת בשביל זה יצאתי? נגד, המזגן מוציא חום. אני כבר חודשיים הבית הזה, פעם ראשונה שאני מדליק את המזגן והוא נדלק על חום. לקח
לו מזגן זמן חדש, לעבור בניילון. מחום לקור, לא? מה? לוקח לו זמן להחליף מחום לקור, לא? כן, עכשיו החלפתי שמש זה חם, נכון? אני צריך לשים... שמש זה חום, כן. כן, עכשיו החלפתי לקרח, שלג. לשלגון הזה, כן. כן. כמו שלא קוראים לזה. כן. הכל טוב, אני חושב שאני אעשה את זה עם לאנצ'פד את הרוטציה הזאת. יש לך לאנצ'פד? אין מצב שאני אצליח. יש לי לאנצ'פד, כן, כן. אין מצב שאני אצליח לעבור את הרוטציה הזאת בלי לחטוף לייזר מכל השכנים שלי פה. אני רוצה שתשחק פלייסמנט, אחי, נגיע לנקודות. כן, כן. אחרת אנחנו מופסדים בנקודות במשחק הזה. כי לא עשינו הרבה קילים, ועוד לא הגענו לטופ זה. למה? יש לי 3 קילים. אוקיי, 3 קילים. כן, אבל אל תשכח, כן, אבל אל תשכח שזה -4 כל משחק, זה הכמה, אני מחשב גם את ה-4. יופי, לך לדרופ. מה? למה זה חסר אותי? לדרופ? זהו, אל תבזבז יותר מדי. לא, ילד רע. מה הולך, איימן, אח? אני חושב שתירה, יש לך מלא כדורים, אחי, תירה לדרופ, תוריד אותו למטה, תיקח אותו. הוא מפיל את הבסיס! איזה מניק. טוב, הרגו אותו. אובי, תקשיב לי, אחי. תקח את הדרופ, אתה צריך את זה. תירה על זה, תוריד את זה למטה. לא צריך. אמרתי לך, אתה צריך את זה או לא? טוב אתה. חבל שלא יצא, זה לאנצ'פד שם. מה הנה, מורין? זמן לא ראיתי אותך בלייב, מורין, מה לוז? היית פעיל לפני עמוד, אחרי עמוד, זהו, נעלמת. למה נתנו לי בן במשתמש הראשון שלי? וונדה? למה? מי? סקורפיון מביא לך טיימאוט ל-300 שניות, בוא נראה למה, מה רשמת? סקורפיון, למה הבאת טיימאוט לוונדה? לא, זה לא בן, זה טיימאוט. אני מתחילת הלייב פה, טרנסים, שלום. פתאום סקורפיון לא עונה. איזה באסה. איזה באג היה לי. וואו, נכנסת בסבטוחה של... איפה הם? טוב אתה. הכל בסדר. סמו שלך, מאחוריך? אין לך הרבה בניות אחי מהווסל, תחצוף את העץ שלי לידך אם אתה יכול. עזוב, לא משנה. קיבלת את הקיל? כן, נכון? כן. יש לך עוד 110 בניות, זה... אומייגאד, אחי. עמק, לטופ 3 אני לא מצליח להיכנס. סקורפיון, אני מדבר אליך ואתה לא עונה, סקורפיון, למה הבאת טיימאוט לוונדה? בסדר, אבל שיחקת טוב אחי, כל הכבוד. יצאנו חיובי בטירוף אחי, אני 332. ויקטור תיזהר, רבין מחפש חבר. איזה חרוז מלחיץ ואני לא יודע מי זה רבין. אתה שומע אותי בכלל? אני על מיוט? אנשים שומעים אותי בלייב? אותך לא. אותך אני שומע. אז למה סקורפיון לא עונה לי? זה היה מלחיץ אחרי זה, אני צריך שנייה שהאמת שיתחיל. אני הולך להשתין, שנייה חוזר.
כאילו סקורפיון, אתה מתעלם ממה אני מדבר איתך? כן, המוד שלי, UNP סקורפיון, אני מדבר איתך אחי, אתה יכול לענות לי בבקשה? פעם אחרונה שאני אומר לך סקורפיון. מייק, אפשר שרתים פרטיים? לא אחי, מצטער. אתה חיקוי של זיגזג זונג? חיקוי? אני לא חיקוי של אף אחד אחי, אני רולי מייק. אני לא הייתי בלייב. באמת? אני כבר שם מדבר איתך ואתה רושם בצ'אט לאנשים, אתה עונה לאנשים ואתה אומר לי שלא היית בלייב, נכון? רק הבאת טיים-אאוט לוונדה בלי שום קשר, ככה הבאת לטיים-אאוט, החליפה משתמש, נכנסה למשתמש השני. מייק? מה מייק רוצה? טוב אחי. משחק אותה ראש קטן, אה? מה נשמע נתנאל? מה העניינים בר? שלום אחי. חזרתי, חברים שלי. אוי, מצטער על הגפס. אני לא עצבני, סולו סקוואד, אבל אני שונא מודים שלי שנותנים טיים-אאוט לאנשים בלי שום סיבה. לא הייתה שום סיבה, אני קראתי את הצ'אט, הוא פשוט נתן לה טיים-אאוט, הוא לא מקשיב למה שאני אומר, הוא לא נמצא בכלל בלייב, כאילו הוא בלייב אבל הוא לא שומע, הוא עונה לאנשים, הוא לא עונה לי. לא תתעצבן מזה? לא הייתי בלייב, הוא אומר לי. עדיין לא מצא מאץ'. אני במיזור פשוט. תודה סולו סקוואד. לא משנה, אני אדבר עם סקורפיון בפרטי. אם הוא ימשיך ככה, אני מדבר איתו, הוא לא עונה. אני לא רוצה ככה מודים אצלי. אני עבריין רצח, כל הכבוד אחי. לג'נד, ה-G933 אלו זניות טובות, אבל אני ממליץ אישית הייפר אקס, אישית. יואו, זה עייף. מה קורה מיסטר? שלום אחי. טוב, עכשיו אנחנו צריכים לעשות ניצחון עכשיו. חייבים ניצחון אחד לא היה בסטרים הזה. סקורפיון, אתה טוען שלא היית בלייב אחי, אבל אתה הבאת טיים-אאוט לוונדה. ככה סתם, היא לא עשתה כלום, לא רשמה כלום, הבאת לה טיים-אאוט. ואתה טוען שלא היית בלייב. איך זה הגיוני? מה קורה ארמני? שלום דוד. סרוביאן. אם אתה כבר החלפת, אז פשוט תישאר עם האוזניות האלו, אחי, אין לי משהו נגד לוג'יט. יש להם אחלה עכברים, אחלה אוזניות, פשוט אוזניות אני מעדיף הייפר-אקס. עדיין זוכר, נתי, מה עם ה-500 שקל? אני עונה, אתה לא עונה בכלל. אני אוכל תסביך, לא הייתי בלייב. בני, יש לי דומייט מהקלאן של AP, אבל כאילו, תשלח לי בכל מקרה. מייק, לשחק איתי בוורד קאפ ביום שבת? לא אחי. לא יודע אם בשבת אני אהיה פה. הייתי בדיליי. טוב אחי, בסדר. מה שתגיד אחי, אמן. פעם אחרונה שאתה מביא למישהו טיים-אאוט אחי בלי שום סיבה. בסדר? וונדה גם הייתה אצלי בצ'אט, אני לא חושב שהיא עושה בעיות.
מייק, נכון מה שהעלית לאינסטגרם, אני הגבתי ראשון, זוכר יניב, על איזה תמונה? היה לך דיליי של 5 דקות. למה מה עשית ב5 דקות האלו? היה לי 5 דקות. באמת, איפה אתה גר? באתיופיה? מי שבסטרים תסתכלו, קיבלתי את השקית הזאת בבוקר. את השקית הזאת קיבלתי בבוקר, והיה בפנים אגוזי מלך דוד מצופים בשוקולד. מי השאיר לי את זה בדלת? אני לא יודע. השאירו את זה בדלת כאילו? מישהו בא עם איזה שקית של אגוזים מצופים בשוקולד, פשוט שם לי את יד הדלת. אולי זה מורל אחי. זה למה אני לא פותח את זה. זה בסטרים, זה בשקית, לא פתחתי את זה, לא נוגע בזה. רגע, אני רוצה לראות את הסטרים שלך, ויקסופ. תסתכל בסטרים. זה בא בשקית הזאת. ויקסו PYT, איפה אני אמצא אותך? בלי YT. YT זה רק בשביל הפורטנייט שיש לי יוטיוב. הנה אתה. אתה רואה מה שאני מראה במסך? כן. ואז זה מה שהגיע בפנים, לא פתחתי את זה, לא נוגע בזה. לא יודע, אני לא הייתי אוכל את זה. גם אני לא הייתי אוכל את זה. טוב, יאללה. תודה לסב אחי. אתה רוצה פלזנט? יאללה בוא פלזנט, בוא. אולי נשיג קילים. סולו סקואד, בבקשה, כפר עליך, אל תספים אחי. פליז, אני מתחנן, לא נספים. חברים, בואו נגיע ל-300 לייקים. כן, ראיתי שנתת סאב אחי, תודה גבר. וכמה סאבים עלינו מהסטרים אחי? הייתי ב-135, מה זה, אני 140 ומשהו כבר. יואו, כמה אנשים פה אחי. ויש אנשים נוחתים בבית הזה, לא, אל תנחת, לא, אל תנחת, נראה לי אני אלך לדוג האוס. אני נוחת בכחול אחי, אין מצב שאני אצליח. אני נוחת בכחול. טוב, אני נחת פה באדום הזה ליד. לא מאמין, יצא לי ביג שיל דבר ראשון. מה? ביג שיל. טוב, תקשיב, תעשה לוט שם בבית ותבוא אליי, תקדם אליי. ואני עף אליך, כן, אני סוגר פה את הבסטה, ישר רצה לך. יש לי גם אימפולסים. אחי, אין לי נשק בבית שלי, לא יכול להיות, אין מצב. גם אצלי אין. אני בודק את הגג ואני עף אליך. גם אצלי אחי, רק עכשיו מצאתי טקטיקל. אין אפילו תיבה פה. אלוהים רוצה לקחת אותנו בכוח, נשבע. מה הולך פה? או משחק, לא יודע. אני מתקדם פה לבונקר. אני נותן אליך אימפולס. איתך? הופה, עוד מי שנתן סאב, בוא נראה. נועה מיכאל, תודה על הסאב, או שני מיכאלי? כן, נועה מיכאלי. תודה על הסאב. יש פה ריפט וביג שיל. ריפט וביג שיל? וואו. כן, לקחתי את הריפט. יש לך פה דאבל פיסטול אם אתה רוצה, יש פה את הסמוקים גם. תריך. סמוק חייב לקחת, תמיד חייב לקחת. אופים, פיצוצים. אתה יכול לסחוב מיני אחד במקרה? לא, אני עם ריפט אחי. אוקיי, טוב. יאללה, בוא נעלה פה במתכת בטיל. יש פה מיניס למעלה אחי. סבבה, אני אבוא לאסוף. ואתה יכול רק לסמן. פה, איפה שאני, מתחת למדרגות שלי. יש פה אימפולס למעלה. אנשים. כן. דוק. פה.
תן לי מיניס הכי דחוף. זורק לך חצי? קח. אחי, חיו מישהו. כן, כן. אני רואה אותם, הם שם בשדה. איזה מניאקים, אנחנו עדיין לא מאורגנים, בוא נגיד את זה ככה. אתה רוצה לתת אליהם עכשיו? כן, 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 בוא. יאללה, בוא. וואי, אנחנו רצים באמצע פלזנט, כאילו... יש לי גרנד לנצ'ר, בזמן שהם יבנו אני מרסס אותם, אחי. הם שם בגראז'. מאחורה יש עלי דו מאחורה. וואי, לא טוב. סנגוויץ'. הוא שם, אחי, נראה לי, איפשהו שם. הוא זה הטימט שלו, אחי. זה שהחיה אותו. הוא על הגג. כן, כן. אתה קרוב. יש לך פיקסרים בלייב כפרה? ספוקר מצטער, אחי, אין לי על הגבוהה כפרה. העיקר התוכן. די שיוט. בואי, תקשיב, אנחנו צריכים להתחפף מפה, אנחנו במשולש של... יש לי ריפט, אחי, כל טוב. הם שתיים על הגג. אני מנסה אם היה לי דיגל. אנחנו בזון, כל טוב. לא, אחי, טעות שהלכת לשם. אל תלך אליהם, אל תלך, אחי. לפחות לפגוע בהם. הם לא יודעים שאני בא, אין בעיה, תן להם לייזר. הם לא, עכשיו הם יודעים. לא, הם לא יודעים. שנייה, אני אתן להם לייזר. הורדתי לו רק 40 שילד. הורדתי לו את כל הבית. אנחנו סוגרים עליהם משתי פינות, הם קצת לחוצים. איך בא לי? היה שם סנייפר, חכה, אולי אני אלך להביא את הסנייפר, מה אתה אומר? אתה בטוח? לא נראה לי. נראה לי צריך פשוט לפרוט אותם, הם סתם יושבים. לא חושב שזה... אחי, לפחות לפגוע בהם. אני די בטוח שאחד מהם... לפצוע אותם לפני. כן. יש אחד כבר בלי בניות. יש אחד שבנה מה זה גבוה, תיזהר ממנו, הוא בנה מאוד כן, גבוה. הם שניהם מרוכזים עליי, אחי. הוא בנה שאני לא רואה אותו, אני לא יכול לראות בו. אני מפעיל עליהם לחץ גם. אתה פוגע בהם בכלל? הורדתי לאחד מהם 40 שילד. תקשיב, אני הולך להביא את הסנייפר, אחי. אל תפרוץ, סבבה? לא, אני לא פורץ, אני מנסה להוריד אותו, את המניאק הזה מרחוק. אל תדע. יא בן 1000. אם היה לי סנייפר הייתי מביא לו סנייפ עכשיו. אני עוד שתיים מת, מודה. אני לא מצליח לפגוע בהם. מה? הוא פורץ אותי, אחי. פגוע 17 פעמיים. חבר שלו עליי, אחי. חבר שלו עליי. באמת! המשחק הזה פשוט לא פגע! איך הוא הצליח לי... איך... אומייגוד, לא מאמין שלא הרגתי אותו. שתינו היינו 1v1, זה כבר היה כל אחד... כן, הוא פשוט פרץ אותי, כן. גם אתה לא הרגת אותו? הורדתי אותו ל-30 HP והוא דפק לי דאבל אדשוט, אחד היפים עם הפעם. אני עשיתי אדיט לקיר שלי, ירית עליו עם פאמפ, פספסתי, לא פגעתי בכלל. יכלתי לשים את הריפט ולברוח פשוט, אבל... בבניות הייתי יותר טוב ממנו, תמיד תפסתי עליו את האגראונד, אבל עשיתי אדיט טעות שלי, עשיתי אדיט מלמטה, לא עשיתי חלון. אז הוא כאילו, הוא יצא. אני לא רוצה את הפיקקס הזה, לא בא לי. דוד, תודה על הסאב. עידו, תודה על הסאב, אחי. כן, אני קורא, אחי, פשוט היינו באמצע, אתה יודע, היה לנו קצת לחץ. אחי, איפה אתה גר? בבת ים, אחי. מה זה עלות? זה אתר כזה שאתם נכנסים, רושמים שם הודעות, וההודעות האלה מופיעים בלייב. כאילו יופיעו בלייב אחרי
בעצם זה אחרי מספר שניות, תלוי כמה אנשים רשמו, ויש פרסומות עם ההודעות האלה, אז כביכול אני מקבל על זה כסף. בואו נראה את ההודעות שלכם, שנייה ניכנס לאתר. דארק גיימינג, אוהב אותך, לא משקר, תודה רבה דארק גיימינג. נראה 16/5. בוא נראה מי רשם עוד. לא, זה 15, זה אתמול כבר. יש את פיימפול, דדקשן ווייטי, אוהב אותך. ריזלה, בוקר טוב אחי, איזי ווין. זה על הניצחון. זהו, אין יותר מדי. אם אתם רוצים חבר'ה גם לשלוח, אז אתם מוזמנים לעשות סימן נקרא טיפ בצ'אט ולשלוח לי שם הודעות. כמה זמן אתה משחק פורטנייט? לפני יומיים התחלתי. אלק. אהבתי. מה, אני בהלם. איך ירדתי איך ירדתי ל-30 צופים? What the fuck? מה, זה באג או מה? זה באג. הנה, זה חזר. הייתי בהלם אחי. מעניין. זה לשנייה הרד לי שאני כרגע על 28 צופים אחי. מייק, מה קורה? בסדר, ווייט נייט. מייק, תעצור, יש לי באג, זה לא נותן לי למזער. טוב, עשיתי קאנסל. אני טוען לך חדש. כן, אני יודע שיש בית ספר, אבל לא, הייתי מקודם כאילו 130 צופים, ירדתי פעם אחת ל-30, הייתי בשוק, חשבתי שקרס לי עליי, אתה יודע. מייק, אני מכיר את הבאג הזה, אחי. אם אתה מתחיל מאץ' ואתה לא יכול למזער, אם אני בלי לך אנסה למזער באמצע המשחק, זה פשוט יקריס לי את המשחק. אני מכיר את הבאג הזה. אז מה אתה רוצה לעשות עכשיו? אני עשיתי ריסטארט למשחק, זהו, אני עכשיו טוען. אתה טוען, אתה לא הייתי בפארטי כאילו. אני עדיין איתך בפארטי. אני רואה אותך בפארטי עם רדי. מה? אני עכשיו פתחתי את הלאנצ'ר, מה פתאום? איזה מוזר. טוב, בסדר, אני מחכה. תקיק אותי אבל מהזה. כן, יצאתי, עשיתי ליף פארטי. מייק, מה אתה מצפה? זה יוטיוב בלט. כן, בוא נראה מי שלח הודעות בלוט. פינקס, אחלה מייק, תודה רבה. חבר'ה, תשלחו הודעות בלוט. קדימה. תראה כמה זמן נשאר לשופ. איפה אחי, זה 3 לפנות בוקר. מה? איך זה הגיוני שהשופ עכשיו בעוד שעתיים? מה? באמת? לא יכול להיות. איך זה הגיוני? מה, הם החליפו שעה כאילו? What the heck? את צריכה לעשות משתמש, וונדה. למה יש חנות בעוד שעתיים? מוזר. אין מצב, זה בדוק באג בדיספליי. זה לא יכול להיות. זה כבר קרה להם פעם. היה רשום לי פעם שהשופ פתוח. אגב, אני פה, אתה יכול לשלוח לי אינווייט? תעשו שעה 3 בצהריים במקום בלילה, איך אתה יודע מתן? בוא תוכיח לנו את זה. לא יכול להיות. יש מצב. למה לא? הכל אפשרי אחי. כן, אבל הקטע זה שהם עושים את זה בכוונה, כי אצלנו זה יוצא ב3 בלילה בכוונה, כי אצלהם בארצות הברית זה יוצא... אבל אם זה 3 בצהריים אצלהם בארצות הברית זה 8 בבוקר. זה גם היגוני. מייק, אפשר אינווייט? מה עם גני ג'י? יאללה, שים רדי. יאללה, עכשיו גם המשחק ירוץ קצת יותר טוב, אחרי זה ריסטארט חמוד. חמוד. הופה. עכשיו הם קצת התבלבלו בינינו. אוקיי. לא, יש לי את הסקין שלך גם, אני יכול לשים אותו. אני שמתי לב, נגיד, כל הפרועים הם שמים אותו סקין, כי אז זה מבלבל לגמרי, אחי. כן. אתה אומר לאחד שנשאר לו 50 HP, פתאום הטימייט שלו בא, מוריד לו 180, אחי, ובאדם לא מבין איך הבאדם לא מת.
מה אתם כן. צועקים אחד על השני? זה מה שקרה לי תמיד, אחי, זה מה ש... כן. יש לנו הודעה מעידו TV, מה קורה מייק? אני עכשיו יתחיל להיות יותר פעיל, אני עכשיו יותר טוב, אני עכשיו יחרוש בלייבים כי אני אוהב אותך. תודה רבה עידו TV, מעריך את זה מאוד. Thank you very much. מייק, כן, קראתי את זה עכשיו, עידו. צהריים טובים, עדיק הקמפר. הופה, דיגה התעורר. כן. רק שיתחיל המשחק כבר. כמה זמן זה לוקח עד שזה מתחיל? חברים, בואו נגיע ל-300 לייקים. עוד 9 לייקים אנחנו ב-300. תורמים בכלל? כן, למה לא? מספיק שאתה רושם את ההודעה אחי, וזה אנחנו רואים את זה בלייב עם פרסומת, זה תרומה. מה העניינים יפה? W4 FFE. מייק, נרשמתי וזה לא נותן לי, אין לי מושג למה, אני אנסה שוב, סבבה. אוריאש, שלום שלום. עם אח שלך נראה לי במסעדה, יניפסו, ביום שבת, כן. חבר'ה, עוד 9 לייקים, אנחנו על 300, קדימה. מייק, אני לא בלייב כי אני בסקרימים, סבבה פבלו. כן, מיסטר. איך מרוויחים קוינס? זמן צפייה בלייב אחי. תודה על הסאב. איך היה במבחן, אדיגה? מה, כבר 1:30 בצהריים? אני בהלם. כמה זמן לא שמעתי את הקול של התרומות. יש לנו תרומה מעידו פלייז, $2. קשה לי להיות פעיל, יש לי מלא עומס בלימודים, בערך ביוני אני אהיה יותר פעיל. הכל בסדר עידו פלייז, הכל טוב אחי. תצליח בלימודים, לייבים יש כל יום, לימודים זה פעם בחיים. מבחנים כמובן ובקוריות. אתה יכול להשלים אבל עדיף שלא. אני חושב שזו מסעדה של דוד שלי, היא ממש דומה לשלו. מה העניינים ניסו? שלום שלום. מה הולך אחי? איך בבית ספר? מרגיש יותר טוב? כן, סבבה. חוזרים לשגרה ביום ראשון אחי. הופה, מצא. יש לי כאבים בכל הגוף. חייב מסאז' דחוף. שבועיים אני לא שם כבר. למה? מה, סיימת כאילו? אני בעבודה הכי יותר חשוב. לימודים יותר חשוב. גם עבודה, כן? הקפטן. האזור הזה, לא? פריידייס? וואי בלאגנים. בוא לרמלי, אני אעשה לך מסאז'. אני לא רוצה שאתה תעשה לי, אני רוצה מישהו או מישהי תעשה לי מסאז', מישהו שאתה יודע לעשות. בייק לסגול או לזה? בואו נלך כיוון פרדייס, אם נראה אנשים נוחתים איתנו אז אנחנו נשנה כיוון פשוט, או שמאלה או ימינה. תחתוך שמאלה, סבבה. עדיף בפרדייס, יש שם לוט יותר טוב. בוא אני אעשה לך מרד מסאז' אתה חוזר לעבודה כמו גדול. הלאה ניסו יא גבר. אחלה גבר ניסו, אני מכיר אותו, פשוט יצא לי לעבוד בבית ספר איפה שהוא לומד, בבית ספר צריפין. פה בראשון. אז הכרתי אותו משם. אני אומר לך איזה סינית תפנק אותך. לא, עזוב אותי סינית אחי. אני רואה שמישהו נחת פה, סינית תעלק. יש דו אחד ממה שאני רואה. כן, אני חושב שננחת שם אחי, הם נחתו על הבניין. כן, ננחתנו בצד השני שלהם וזהו. אני לוקח ריפט למה הוא יורה עליי.
כן, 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 אני הולך לסוף. יש להם כבר נשקים, אחי, אני בהלם. וואי, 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 אחי, איזה אונס, אחי, איזה אונס. הם לא מפספסים. אם אני לא מוצא נשק עכשיו, אנחנו מתים. מה, איך הוא ידע שאני פה? איך הוא ידע שאני פה? נשבע, לא יכול להיות. הורדתי לו את השילד. אין לו פשוט בניות, הוא פורט. גם אני, אחי. מה? נו, אני בשוק, אחי, אני בשוק! איזה צניחה מגעילה הייתה לנו, אחי. פשוט אני ירדתי ל-20 HP בזמן שהייתי באוויר, אחי. אין, הוא פשוט קפץ ירה, אחי, פגע בי, 2 כדורים, הרג אותי. אנחנו חייבים להפסיק לנסות לזנק במקומות המסוכנים האלה, אני חושב. לא, אחי, אבל הם לא מוותרים, אתה רואה? הוא ירד מהבניין, אחי, הוא הגיע, תראה איפה אני נחתתי. הוא בחיתה כל כך יותר טובה ממני. הוא הגיע, הוא נחת, אחי, אבל מה הסיכוי שהוא ייקח נשק, ירד מהבניין משם של 7-8 קומות, יבוא אליך עד סוף המפה כדי להרוג אותך? אני הורדתי לו את כל השילד, אבל אין לי איך לפרוץ אותו, אין לי בניות. מייק, היום בערב אני במדריד, תקבל מתנה. אתה טס לחו"ל. מייק, חזרתי עכשיו מבגרות, היה קליל 4 יחידות, כל הכבוד, ווילדרייג', גאה בך. אני מזמין לך תאילנדית, תעשה לך את העבודה. אני טס לתאילנד בחודש, סוף שנה, כאילו בחודש 12, אבל עד אז, אחי, אני אתפרק בלי מסאז'. מייק, בוא עוד פעם לצריפין, אין לי מה לעשות שם, רק אם יש תקלות אז אני הולך לסדר. אבל העבודה שלי לא יהיה תקלות, אל תדאג. אני עושה עבודה חד פעמית. מה קורה, דניאל? תמיך את הגיין, אחי. יש אנשים שאומרים שהמיקרופון שלי נמוך, ויש אנשים שאומרים שזה גבוה. אז אני לא יודע מה... אם זה גבוה בשבילך, אז תמיך מצלך, אחי. מפין, אתה עדיין ילד של בית ספר? עושה בגרויות? מייקי מפונק? למה מפונק, אחי? אני עובד קשה כפר לך, לא מגיע להתפנק. עזוב אותך, תאילנדית תיקח סומו? לא, אני אקח צ'רקסית, מה אתה אומר, אדיגה? זה סבבה עכשיו המיקרופון, טוב. בטח כיתה י"א. מה, רק י"א? אתה ילד, אחי. בסדר, שנה הבאה י"ב נשאר לך. אתה בן 18, לא? מגיע לך, מלך, תודה, אחי. מייק, אני מת, מה עם איציק? מאיפה אתה יודע? סם, רק עכשיו באת ללייב, זה היית אתה? בבקשה תעשה לייב ניסן שאין את מייק יש אותך? ניסן, אתה מדבר איתו, אוקיי. 17.5, בסדר. טוב, יש לך עוד חצי שנה תהיה מאושר. כאילו, מאושר חוקית. אתה יכול ללכת, לבלות, ליהנות, לשתות, לעשן, לצאת עם בחורות. אף אחד לא יגיד לך איפה אתה, בין כמה אתה, תעודת זהות. די מייק, זה אני טרקטור אחי, די עם פורטנייט, זה אתה לא שאתה לא טוב וזה, באמת אני לא אשכח בחיים את התקופה של פאבג'י, וואלה אתה יודע כמה שאני אוהב אותך, זה לא... אתה מייק משחק של בובות, אתה יודע, אני אוהב אותך. טוב, קיצר, מה אתה רוצה? טרקטור, דבר אליי, אתה רוצה שתשחק פורטנייט, אז... אוקיי, החלטה שלך, אבל אני לא יכול לשחק בגלל שטרקטור ביקש ממני לא לשחק פורטנייט, כן? משחק של בובות, משחק של דילדואים, משחק של זונות. אני משחק מה שאני רוצה לשחק, כפרה לך. זה שלא כיף לך לצפות בי בזמן שאני משחק פורטנייט, אתה יכול ללכת למישהו אחר, אבל אין לך איפה ללכת, כי כל הקהילה משחקים פורטנייט, אחי. דרך אגב, בסוף הצלחתי להשיג קוד, יאללה, בהצלחה, אחי. קוד בחנות, מפין. התחיל המאץ' אגב. עוד אחד עכשיו יגנוב לנו אותו אנשים מהחנות. סתם. זה ישר הבנתי. מייק, בטוח, מקום רחוק, מקום בטוח. אין בעיה, בטוח. תרמתי, בוא נראה את התרומה של... אני רואה של... וונדה, יאי מייק מקבל כסף. עכשיו רואים את זה. דארק גיימינג, עוד 1,000 ליום יותר טוב. אגב, אני מעוניין לעשות איתך הגרלה, אשמח אם תענה בדיסקורד. דארק גיימינג, אני אענה אחי. מייק סגור, הנטד? הכל טוב?
כן אחי, למה לא? אנטי דיל, זה מקסימום יקברו אותנו שם. זה בית קברות, לא? כן, יהרגו אותנו, יקברו אותנו שם, ויאללה, סגרנו את הבסטה. ישר. איך הגעת ל-230? כשאני משחק איתך או עם תום אני יורד נקודות. כמה עלית מי שהתחלנו? 20, לא הרבה. לפחות עלית. לא מייק, אתה סטרימר אהוב עליי, אבל לא פורטנייט, זה רק משחק אקשן. אחי, מה אתה רוצה שאני אשחק? טרקטור, מה? אתה רוצה שאני אקנה טרקטור ואני אסתובב בכל הלייב שלי? מה אתה רוצה שאני אשחק? אין משחקים אתמול. אתמול שיחקנו קצת פאבג'י כי פורטנייט היה בעדכון. השרתים היו באופליין. כן, אני רואה. השרתים היו באופליין, אז לא הצלחנו להיכנס לפורטנייט, נכנסתי לפאבג'י, אבל פאבג'י נהיה משעמם, אחי. לא כיף בכלל פאבג'י, אחי. אתה עושה לוד ואתה מת. שתיהם עליי, אני לא... טוב. what the fuck. אחד קיבל SMG, אחד קיבל דיגל ואני עם M4, איזה כיף חיים לי. טוב, מה אני יכול לעשות? אולי אני אציל אותך, אחי. הם טובים? לא משהו. פשוט ירו בי משני כיוונים, אז זה היה בעייתי קצת. טוב. תיזהר מהדי עם הדיגל, הוא ימצא אותך ישר יוריד לך איזה 50. וזה אני מנסה לחצוב, אחי, עכשיו הם לא יזוזו משם, הם יישארו על הכרטיס שלך שאני לא אקח את זה. כן, הם בטח, הם יושבים שם על הטופ וזהו, הם מחכים לך פשוט. מגעילים. ואני לא יודע אם לפרוץ סתם, אחי. כן. הם יושבים על הנה הוא למעלה, זה עם ה... SMG. אין, הם יחניקו, אחי, עוד 40 שניות. מצידי אפילו תברח, מצידי אפילו אל תחי אותי, פשוט תברח, תשחק ניקוד. איפה יש לי ללכת, אחי? יש לך אימפולסים, תדפוק אימפולסים, תדפוק ספרינט לתוך... אני מעדיף להרוג אותם, אחי. מה שבא לך? וואי, הייתי בטח כבר מתחיל למות. 10 שניות, אחי. לא! רק לא זה, אחי! נו, באמת. הנה, וגם אם היית שורד אותם, תסתכל מי על התחת שלך. מישהו מרחוק הרג אותי, זה לא הוא בכלל! בדיוק. תראה כמה רימונים, אחי! כי אני הייתי בהלם, אחי. לא היינו יוצאים משם בחיים. כי אני עומד כזה בצד ואני מחזיק את הבניות ופשוט הרג אותי. תדווי אומת. אחד מהם היה ממש טוב, אחי, עוד כדור הייתי מוריד אותו לנוק. למה אתה מספים GG? תגיד ויקטור, אתה אדי... על מה יקיה היום שרתים פרטיים? לא, אחי. עתיק? מה זה? לא, מישהו בצ'אט שלי רשם משהו שלא הבנתי. כרגע אני לא מוסיף מודים חדשים, ישראל גיימס. מה העניינים, טל? מה שלומך? איך אתה? אני בן 20 אחי, רשום לך בתיאור למטה. אני רק כמו 17, זה בדוק. עם זה אני לא יכול להתווכח. בסדר, להראות צעיר תמיד זה טוב. אחי, זה הכי מצחיק בברים, אחי, אתה נכנס עם איזה 6 אנשים מהמכללה, רק ממני מבקשים תעודת זהות. מה אתה שלי בושות? בן כמה אני? 29, אחי. מייק, מתי עולה הסרטון סטאפ? בינתיים אני עוד לא קיבלתי את כל החלקים, קיבלתי חלק, אחי, ואתמול גם קניתי כמה חלקים והעליתי תמונה בדיסקורד, אבל אתם לא פעילים שם, אז אני צריך לעלות לאינסטגרם בקרוב. אם אתם רוצים תעקבו אחריי, כל דבר שאני קונה אז אני מלא לשם. וואלה, לא בא לי, לא בא לי לעשות שרתים, אחי, זה פשוט לשבת ככה איך שאני יושב עכשיו ולדבר איתכם כל הלייב. זה משעמם, אחי, זה לא כיף לי.
מה האינסטגרם אחי? אם תסתכל טוב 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 בשידור מצד ימין, רשום לך שם מה האינסטגרם שלי. עומר. קריטיקס, מקווה שקראתי את זה נכון, תודה על הסאב. מאוד מעריך. מודים לפרסם את הדיסקורד ואת ההגרלה בבקשה. וואי, מה התוכנית? אנחנו בדיוק באמצע. אחי, אני רואה שהמקום הזה לא נוחתים שם הרבה אנשים. המקום הזה באמת שעובד הכי טוב. כן. לפחות בסשן הזה. אולי בסופש כאילו, שישי שבת, אולי אני אעשה לכם שרתים, נראה, לא בטוח. אבל פשוט לא בא לי להיכנס וכל משחק למות. מה, תסתכל כמה אנשים בשרת? 74. מה זה השטות הזאת? אחי, יותר מרבע מהשרת לא נמצא פשוט. אין פלא שאני לא רואה אנשים. נחתו פה במול, אבל איתנו אף אחד לא נוחת. מייק מבין אותך. כן, יוני אחי, אני צונח אחי, אם לא מספיק לרדת, בום, כולם קופצים עליי, מפרקים לי את הצורה אחי, אני צריך פשוט לשבת ולצפות בהם כל המשחק. זה משעמם אותי אחי, אני לא נהנה מזה. למה שאני אעשה דבר שאני לא נהנה ממנו? מעדיף לשחק אחי, ומי שרוצה שיצפה בי, שיצפה. לא רק אני לא עושה שרתים. כל היוטיוברים לא עושים שרתים, פשוט אנשים ירד להם מזה, רק בגלל הסטרים סנייפ. חוץ מכם בסט, שיושב כל היום בלייב ומדבר ואנשים משחקים. טוב, אני אלך לצד השני, אתה תלך לשם. מני, עוזרי, שלום שלום. מצאתי מיניז מייק. רבה. וואי, באתי מחליף לי. זרקתי אותם פה, אין לי מקום לסחוב את מה שנשאר. טוב, אני בא. פה גם דיינמייט, אם יש לך מקום עוד. מה נשמע? קמאס. למה זה לא בנה לי? זה משחק שבור. יש פה עוד סט מיניז, יואו, אתה יכול לדחוב אותו במקרה? כן, יש לי מקום. בינתיים, כאילו, כן. סבבה, אז בוא תיקח. מה, שמת לי מיני אחד פה? זה מה שהיה לי. אוקיי. והשלושה המיניז הם שם בקצה, שימתי לך. יש שם שלושה. ממש שקט פה, אני לא מבין למה. אני נחתתי פה לפני שבועיים והיה פה קרחן הכל נחיתה. יש פה חץ בקשת, אני יודע, אני פתחתי את הדבר אבל לא לקחתי אותו. לא יודע אם לקחת, לא יודע. מאי, כמה יעלה לי כרטיס קול טוב? בסביבות $70-80?
מייק, המיקרופון שלך לא רץ על פנטום פאוור, נכון? מה? המיקרופון שלך לא רץ על פנטום פאוור, הוא מחובר USB. מה הכוונה בפנטום פאוור? יש מיקרופונים שהם XLR, סבבה? ואתה צריך מיקסר עם פנטום פאוור. לא, בלו יטי לא צריך, זה דרך USB. כן, כן, שב-USB אתה לא צריך, זה כאילו... לא, אבל אני שוקל, אם אתה קונה את ה-AT2030 או את ה-AT2025, אתה צריך כרטיס קול חיצוני כאילו. מה נשמע קובי? אתה צריך את המיקסר כאילו. כן, את המיקסר, זה כרטיס קול. מה קורה, שחר? אבל הוא אחלה מיקרופון, אני שוקל להביא אותו. תודה על הלייק וסאב. המיקרופון שיש לך, הוא מוגדר כמיקרופון דינמי? מה? יש XLR ויש דיינמיק מייקס. אז אני חושב ששלך זה דינמי כי... מה זה משנה כאילו? דינמי יותר קל לתפעל, דינמי לא צריך את המיקסר ואת הפנטום. לא צריך כלום אחי, אמרתי לך, בלו יטי לא צריך כלום אחי, דרך USB, אתה מחבר אותו ומדבר, זהו. ההגדרות של המיקרופון אפילו אין לו תוכנה אחי, ההגדרות של המיקרופון זה ממש, יש לו שתי פינים כאלה שאתה מצובב אותם ואתה משחק בהגדרות, גיין וזהו. אין לך יותר מדי אחי, בלו יטי. כולם משתמשים במיקרופון הזה, אבל הוא חזק מדי. אני כרגע מדבר איתך כאילו על... מבחינת ווליום כאילו הוא חזק? אחי, אני מדבר איתך הכי נמוך שיש עכשיו, אם אני מעלה אותו... באמת? וואו, אני שומע אותך יחסית חזק. אתה רוצה לשמוע? הנה, תקשיב. לא. אתה שומע עכשיו אחי? זה עוד כלום, אני עוד לא שיניתי בהגדרות, כן? תנמיך, יופי, בסדר. ואז אני הנמכתי גם את ההגדרות בדיסקורד וב-OBS ובהרבה דברים אחי. וואי, אתה שמת את הווליום כל כך חזק, זה נשמע כאילו המיקרופון שלך לא עומד בעצמו ברעש, אתה יודע? כן. נשמע אותה, לא, אני שם את הצ'ק, אין מצב שנצליח לשים אותו. מה, אתה נשמע מישהו כמו בשמיים? לא, זה מיקרופון חזק, ויש לו פה כל מיני אופציות שאתה יכול כאילו לשנות את ה... עכשיו אני שמתי את ההגדרה במיקרופון שאני מדבר מקדימה, אז אתה שומע אותי. אם אני מדבר מהצד שני... זה סיים לי לשים וזה לא העלה לי. לא, אין מצב שיש לי את הבאג הזה. סייפר פיקה אתמול בסטרים שם צ'ק, הוא סיים את הצ'ק וזה לא העלה לו שילד. אני יודע. לא יכול להיות, רגע. לא יכול להיות. הנה, הסתדר. היא מלא. אחי, הוא ניסה לשים את הצ'ק, נשבע לך 4 פעמים באמצע הסטרים, זון 2, ניסה לשים את הצ'ק. ראיתי את זה. הוא רצה עוד שנייה לבכות נראה לי. אני יודע, ראיתי את זה. יואו, צ'ק ראשון זה לא עבד, צ'ק שני זה הסתדר אחי. הייתי זורק את הצ'ק הזה לעזאזל אם זה לא היה עובד. מייק, תקשיב, יש לי מחשב נייד וכל הזמן יש לי 50-60 FPS, מה אני יכול לעשות שיהיה יותר טוב? נייד אחי, מה אתה רוצה שתעשה אחי? אין יותר מדי מה לשפר בנייד, כן? הוא יכול לעשות דיפרגמנט להארד דרייב שלו, זה יעזור קצת ל-FPS. אחי, כמה זה יעזור? לא יודע, אולי בממוצע של 1-2? זה לא משמעותי. לא משמעותי, אבל לפחות זה משהו. מה, אתה מעדיף לשבת ולא לעשות כלום? שים את המקסימום שאתה יכול. יש פה סלרפ, מייק, תרים, מצאתי ביג. אני לא יכול לסחוב אותו. ויש פה גם מיניז. יו, אני חייב לסרוק משהו. אני עם 2 מדקיטים ואני יכול להרים את המיניז, כי יש לי 2 מיניז. אז תרים את המיניז. יש לי 6 ניידים, מה אתה אומר? לזרוק על הסלרפ? אני חושב שכן. יאללה, אני אקח את הסלרפ יותר יציל אותי. בדוק. חסר לי רק מתכת אגב. שחר, אין לי סלרפים. אני משחק רק בבטל רויאל. טוב, אני פול מטל, חסר לי רק בריק. יש פה מכונה.
סוף סוף לייב שהפעמון עובד. רק כבר אתה לא תאמין כמה שעות אני כבר בלייב. אני אוסף לך פה אבנים, מייק. סבבה. יש לך פה גוש של אבנים, אבל אני חייבים לרוץ כבר, וואו. אני פול הכל, מתכת חסר לי ממש קצת. לא קניתי סייף, שחר, אני מחכה שהוא יצא בחינם. הם אמרו שהוא יצא בסוף 2018 בחינם, הוא לא יצא, ועכשיו אני לא התחיל הזון, פאק, מן. כן, אני אמרתי שהתחיל הזון, זה לא מזזתי. שמתי את הקוד שלך בחנות יגב, ותודה לך אורל, מעריך את זה אחי. מייק אני שחקן ממוצע פלוס לפי דעתי, אבל עם FPS כזה לא נוח בכלל, אתה צודק אחי לגמרי. אבל אחי אני לא ממליץ, אני מניסיון, אני אומר לכם, ניידים זה חל הדבר לגיימינג. יש לי נייד מטורף שהוא מיועד לגיימינג של חברת אליינוור, חייזר, עם 2 כרטיסי מסך, 32 רם, i7, המחשב הנייד שעלה לי $5,000, הבאתי אותו מארצות הברית, ואני לא משחק בו כי זה לא נוח, לא כיף. כמה שתשים חלקים, כמה שתשלם על הניידים, זה לא כמו מחשב נייח. יש פה מינית, יש פה 2 מינים. אתה רחוק ממני ויש אנשים פה מרחפים. אני טס אליך אז. הם עליי. טס אליך. אני מאחוריך. אני עולה עליהם מלמעלה. הם נכנסו לתוך המניות, שניהם, מה? אני מסתכל למעלה, איך הם למטה? אני בהלם. מגיע לך, לך. איך הם נכנסו לתוך הבניות? אני בהלם אחי, אני מסתכל... אתה חייב להרוג אותו אחי. או, איזה פאמפ הביך. שים סלאפ. מה איתך סנו? קח את הכרטיס שלי, קח. איך הוא פגע בי? איך? אין לי שמץ אחי. שים מינסים. יש לך גם מדקיט פה שלי. יש לך 2 מדקיטים. נראה לי במקום הגליידר. הוא שם זה. הוא שותה צ'אג נראה לי? הוא שם גם מדקיט אחי. הוא שם ריפט, האפס הזה. איפה הריפט? הנה. לך לפה אחי, לך לפה תציל אותי. הנה אני רואה אותו, יופי, הוא פנה ימינה, מגיע לו. קיבלת סאב רק בגלל מייק. אוקיי אורל, תודה. לא, אחי מחי מישהו, אני לא מאמין, מייק. תסתכל מה הוא בנה שלו. הוא מחי את חבר שלו, זהו, מחי את חבר שלו. לא, הוא פנה ימינה, זה לא הוא. אז תלך ללייזי אחי, תלך ללייזי. קח את הרוחות האלה. לא, הוא יורה עליי. איי, מניאק. מישהו לא קשור יורה בי גם. אני כל כך לא. לא יודע, אני לא חושב שתספיק אחי. וואט דה פאק, למה זה? תברח, שים את ה... זהו, עזוב אחי, הזון אחי, אתה לא תספיק לזה, לא נחת עליך. הכל טוב אחי, הכל טוב, אני אנסה לשחק על מיקום, נותן לנו ניקוד. יש לך כאילו רק את דסטי אחי, אחרי שזה כאילו יתאים. הם הרגע עשו את זה, אז יש שם טיימר של 1.5 דקות עכשיו. לא, כשהם פרצו, איפה היית אתה? אני הייתי מעליהם, הם התעלמו ממני. לא, אבל היית רחוק ממני עד שהגעת אליי, הם כבר כאילו, היינו שם כבר בקרב בנייה מטורף. אחי, אתה יכול לחזור בלייב שלי, בדיוק כשנחתתי, הם התחילו לרסס את הגג שלך, הם עשו לך דאבל דרמגן גג, כששאלת איך הם נכנסו לך לקופסה. לא היה לי גם טראפ לברוח משם. עשו לך דאבל דרמגן, אחי, איזה שואה עשו שם, אני התחלתי לראות בהם על השנייה שנחתתי. הם ראו אותי לבד אז הם עצרו, הם לא ראו אותי, כאילו אם היית לידי, לא נראה לי שהם עצרו. לא היו, כי הם לא היו עוצרים אחי, אין מצב. כן. אני אשאיר את זה ככה. בוא נראה. תגיד לי אם אתה רואה מישהו. משתמש עם הלנצ'פד לכיוון דסטי, מה אתה אומר? בוא נראה, יש תנועה בדסטי? בתכלס אני יכול לשים את הלנצ'פד. אוקיי.
אוקיי, לא, זה לא יעבוד. לא, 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 מי המניאק? מי המניאק, אחי? די, נו. חלאס. רבק. תראה מה בנו על האוטו, אחי. הם יושבים שם, הם יושבים שם. אין, אני מלך. הוא לבד, נכון? הוא עלה למעלה. הוא חושב, לא? יש לי רעיון. תגיד, אתה, כמה פינג יש לך? אחי, יש לו 5 פינג. עזוב, עזוב אחי, תעשה לו. מה? יש לו 5 פינג, אחי, הוא אלוהים. אבל למה ננעלת עליו כאילו כדי לשבור לו את הפירמידה, אחי? לא הבנתי. הוא לא שחקן טוב, כן? הוא פשוט מחזיק את הפניות ויושב. אכל אותי רק בגלל הפינג שלו, נטו בגלל הפינג. לא אחי, אבל טעות שישבת ככה למעלה, אחי. גם יכלת לקבל צליפה משום מקום. מה יכולתי לעשות? יכלת להיכנס בפנים, אחי, איפה כאילו לנסות להחיות אותי בזמן, תעשה לו בייט כזה, ואז שהוא יעשה את זה, תצא. ואז תירה בו. ככה, תשחק איתו. זה חכם. אז זה לא חשבתי. כן, תעשה, כאילו תסתכל עליו, תחיה אותי עד שהוא יצא. ובסוף הוא יצא, הוא לא ייתן לך לחיות אותי. ואז הוא יוצא, ואז אני דופק לו טקטיקה. או כן, או שם לו טראפ שם למטה, איפשהו. סיטואציה בעייתית, לא יודע, זה 50-50 כזה, כל העניין הזה. היה לו גם את ה... מה זה, היה לו... איזה פאמפ היה לו? היה לו את החדש זהב או משהו? לא יודע, לא ראיתי. הוא לקח אותי בכדור, אחי, היה לי כמה, 150-160 HP? לקח אותי בכדור אחד. נראה לי זה טקטיקל. לא, לא, זה אין מצב, זה היה פאמפ החדש, אני שמעתי את הסאונד. השאלה אם זה היה זהב. זהב נראה לי הדבר היחידי שיוריד אותי ככה בכדור. מה זה משנה, מתת אחי. בסופו של דבר כן. יש לנו מאץ'? או, יופי, האנשים התחילו להתעורר, מאצ'ים התחילו לזוז. אחד בנוק. שני פגוע 50. חלק אחד בנגע, שני פגוע ב50. מייק סטיים שאלה איך אתה ב-230 נקודות? מה זאת אומרת אריאל? מה נשמע אחי? יש לי אתגר, אם אתה הורג את האחרון עם מקוש, אני תורם לך $1,000. למה $1,000 אחי? 2,000. האדום ביג'ו המזויף? מייק. כן. אני פשוט מוודא, לא יודע, אני פשוט לא יודע מתי אתה מסתכל. מינוס 4? כן, זה מוריד, כל משחק מינוס 4 נקודות. כל משחק שאתה מתחיל זה מוריד לך 4 נקודות. למה גם קשה לה, במיוחד שאתה יושב ב-200 ומשהו, זה הכי קשה לעלות, כי אתה עדיין משחק מול אנשים אחי שהם 300-400. זה כל הקטע הבעייתי. אבל עדיין אחי אני... יש איתנו מיליון אנשים פה. אני יודע אחי, סתם מקום באנו באמת, אני לא נראה לי שאני אנחת פה. בואו נראה. טוב, אני אנחת, מה אני אעשה? לא, דווקא אני נוחת טוב. גם אני נוחת טוב, יש לנו... נחתתי בבית לבד, זה לא בית שלי. טוב, אם בוא אתה צריך נתרכז. לדעת, תגיד לי, אני ישר... בוא, עדיף שתהיה לידי אחי, נהיה ביחד. אל תנטוש אותי כל משחק ככה. אני לא נוטש, אני פשוט עושה לוט בבית. מי שם זה? לא, אני עליתי על ה...
תעיף לי את החרא הזה כבר מפה. אנשים עליי, אני אעפה לך. מורידים לי את הכדור, אוי, הצלחתי. פגוע הוא לואו? נוק? איפה הוא? אני אפילו לא רואה איפה הוא הנוק אפילו. הוא ממול? דק עליו ניידים? פגוע 20 ממני? הורדתי לו 80, הורדתי לו 78 אחי. הוא 2 HP לא? בסדר, כי אני לא יודע כמה. אם זה נק עליו? מהגג? מהטדשוט? הרגתי אותו מהחור של ההנגרים למעלה. הוא לא ציפה לזה בכלל. מאיפה הם השיגו את הלוט הזה? אני בהלם. מהבית הזה עם הסולר פאנל למעלה. בטופ. יש לנו בולר עם ספרק פה? לא יודע, אמור להיות. לא נראה לי, יש פה בולר אחד. לא, יש את הבולר שלי עם ה-50 HP, אוקיי. כן, זה אתה לוקח אותו. וזהו, כאילו, חוץ מזה אין שום דבר, אין עוד בולר נראה לי. הגיר השני ריק. מה? אני גם הייתי מופתע, אמורים להתחיל... פה לפחות איזה 4-5 אמור להיות. כן, בדיוק, זה למה אני מופתע מזה. קח. מה, יש לך סלאר? לא. צ'ק. שם. אגב, מי שבצ'אט, אם אתם יכולים לתת לייק סאב ופעמון, אני מאוד יערך את זה. אנשים עלינו? באים אלינו? אומייגאד! הם עליי. כן. אחד לואו. אחד עליי אחי, הם טובים. אני מתחתיך, מייק, אתה יכול לרדת? מייק, אין לי פניות. וואו אחי, אני 1 HP. לא, תחכה לגז. נו, סטינקי בומב גם יש להם! אחד למטה. טוב אחי. יואו, נתן. אחי, איך נתן? למה אני מרגיש לי כמו סטרים סנייפ? תראה, הם כל כך לואו אחי. אני פשוט, אחי, הם נחתו על הגג למעלה וקיבלתי מההתחלה, הוריד לי את כל השילד. זה הטעות היחידה, אחרת הייתי מפרק אותם באלוהים. אתה אומר, אתה לא מבין איך בניתי אחי. אני ראיתי, ברגע שהוא נחת, הוא נתן לך את הפלינט נוק, התחלתי לרסס אותו, הורדתי לו 40 שילד, ואז פתאום ראיתי את ה-HP שלך, עמד, היה לך איזה 60 HP נראה לי, מה זה? איזה, ירדתי ל-20 HP, על מה אתה מדבר עליק 60 HP? 20? כן אחי, גם רססו עם טומי גן, אני ערף עם מה הוא ירה עליי. אני גם דפקתי אליך אימפולס, וקפצתי על שתיהם ישר. עם הטומיגן, הורדתי את שתיהם ללבן נראה לי אם אני לא טועה, עם הטומיגן, ואז אחד מהם זיין אותי לגמרי. איך זה, פעמיים, נכון, נחתנו שם רק פעמיים ישראלים הרגו אותנו. בתיאבון רון, לא חשוב אחי, עזוב. משחק אחרון דו, נראה, אחרי זה אולי אני אמשיך סולו, לא בא לי כבר דו. אני עדיין בחיובי, אני התחלתי עם 305, אני 320. אין אחי, הרגו אותי עם סטינקי בומב.
גם אותי ניסו להרוג עם סטינקי. היה לי 50 HP, הוא זרק עליי סטינקי בזמן שאני מרסס אותו. מה הנה? קהיה להם שילדים כמו אני לא יודע מה. והכללות. יש להם מזל שהייתי לא... מייק, אתה תקנה את הסקין החדש כפרה? איזה סקין אחי? מה שיש בחנות עכשיו? לא. בעוד 58 דקות יש סקינים חדשים, בוא נראה אם זה נכון. מה איתך עידו, איך אתה מרגיש עכשיו? של הג'ון וויק? בטח שאני אקנה את הג'ון וויק אחי. אני כל כך רוצה את הג'ון וויק מהסיזן הראשון והשני שהיה, בזמן שלא שיחקתי פורטנייט, אין לי את הסקין הזה. רשום לי 3.5 שעות אני בלייב. מה הולך? דלוקס? דלוקס נשמע לי מוכר. כן, זה לא אותו סקין, אבל הוא יותר יפה מהראשון. מייק, עד איזה שעה לייב? בקרוב. אולי עוד שעה אני אחכה לחנות. אני הולך להשתין בינתיים. כמה זמן שהמשחק מתחיל. תראו מפה. תום הגבר. תום הזבל. הגבר. אתם משחקים? מה אנחנו משחקים? מה יש לנו לשחק אחי? פורטנייט. משחק נוראי. אני כל כך רעב ברמה. נוראי. מייק, יש לך אנגלית טובה? No. אבל גרת בארצות הברית. נו ו? מה, איך תקשרת עם אנשים? איך תקשרתי עם אנשים? עם הידיים אחי. הרבצת להם, אוקיי. כן. איך אבל? כן, כל היום ישנה לי אור. כל מי תעשי אוכל! אני פה. בוא פלזנט. מה זה זה? כולה ניתוח בחניכיים עשית, כל היום ישנה כל היום. מה ששלחת בפרטי הרגת אותי. מה? מה שלחתי בפרטי? שלחת לי את הזה מצ'כיה, אני חושב שר בעברית. אפילו במטבח אני לא טובה מייקה, אז תמשיכי לישון. הוא ממש שר יפה, מה אתה רוצה? ברחוקים, נכון? אני נוחת פה. כן. תראי, ליאור עשו לה ניתוח בחניכיים, היא מדברת מינימום, עקרו לה את לא יודע מה. את הלב, בשתילו אחד אחר. תראה, יש פה איזה 4 מנות בלייב, חושבות זה המטבח פה. אחד דוג האוס, אחד באדום, קטלני.
הנה, עכשיו היא יודעת שעליתי עליה ושהכל זה הצגה, אז גם יעשי טוב, לשתוק. תראו מפה, מוסך המכון. שלום שלום. נכנסתי עכשיו לבית. שלושה דברים ראשונים שאני רואה. SMG4, SMG4 ועוד SMG4. הסתובב את הכחון, קח את האפור. אתה רוצה שאני אגיד לך? ענק הזה. אני הולך למות בדוק עם כל ה-SMGים האלו. נעם SNG אחי, אם אתה לא עונה על מישהו אתה מפלק לו את הצורה. בתכלס אני לא צריך להטעין, אני פשוט מחליף נשק. חכם אתה. 3000 IQ אחי. שלושה נשקים אותו דבר, פשוט מרסס מחליף. בן אדם כמו טומיגן. נכון? כמו טומס גם. גם מצאתי טומיגן עכשיו. וואי, אני הולך להתעצבן. דחקות. זה קינג, תודה על הסב, יא מלך. גם קוראים לו מלך. לא הבנתי אותו בלייב. כן, אני בלייב. נראה לי שם לוט טוב, אני הולך לקחת. אני מתקדם לבית הזה פה. אז אל תפרוץ. אני לא פורץ, אבל אם פתאום אתה בבלגן, אז אתה בטבעי... אל תדאג, אני לא אהיה בבלגן, שום בלגן אחי. הם לא פה בכלל. הם נחתו בדוגהאוס, לך תדע. כן, אני רואה אותם עכשיו בדוגהאוס. ידפקו לך פרסה, פתאום יתחילו לרוץ אליך או אליי. בסדר, אני באי פה. לא, הם מתקדמים לטאנלס. הנה הדיגה קמפר. איפה אתה נזק בכלל? אני לא יודע איפה הם בכלל. מה, אתה אמיתי? אני רץ אליך אבל. ברור. יש פה ונדינג, למה לא לקחת משהו מהוונדינג? תיקח אחי, תיקח. וואו, מייק 224 נקודות. טוב. זה בגללך היה 0 אתמול. תשמע, אתמול שיחקתי טוב, אתה לא יכול להאשים אותי, בחיים. איזה שיחקת טוב. שיחקתי מדהים, לא רק שהצלתי אותך בלי סוף, גם הצחקתי ויצאתי גבר כי הרמתי אותך. וכל הצרחות שצרחת שם. בסדר, מה אתה רוצה, אחי? חרא משחק פורטנט. אז למה אתה משחק? אני משחק כי אתה מזמין אותי. אתה נכנס, אתה אומר לי שאתה רוצה לשחק. אני לא מזמין, אני לא מזמין אנשים כמוך, סליחה? כיף לי הם לשחק. פה, שקט, עכשיו שקט, הם מולי. סליחה. היי, מחר הזה התחילו כבר, נו, פיזדיאט. יוד ויומט! תראה מה יש להם. שבאתי לו את השילד, הזמני שבאתי. טוב, חכה, עוד דינמיט אחי. עוד דינמיט. אומייגאד! אחי, תנמיך את זה, הסיבובים. שקט עכשיו, תעזבו אותי, כל אחד מבקש משהו. זה לא מצחיק. אחד לואו. אחד 20 HP. לא, אני בלו. בייקה, זה שעליך הרג אותי, זה מניאק. זרקת סטינקר על הזה עם ה-30 HP. הם מחפשים אותי, הם לא מוצאים אותי. אני מתחבא מאחורי האוטו. אין אחי, אני כדור אחד אני מת. אני זוחל אליך? אני זוחל עליך, יש שש שמסתיר אותי. אחי, חנקו אותי עם הסטינק. רגע אחי. טוב, שקט אחי. אומייגאד אחי, אני כבר אין לי זין למשחק הזה. טוב, אין לי כוח אחי, אני יוצא. כן, בוא נצא, אני גם אקח הפסקה.
6 סטינקי בום זרקו עליי 2 דינמיטים אחי וכולם פגעו בי. 2 דינמיטים, עליהם פול שילדים, עליהם הכל. איזה באסה, הייתי ב-330, עכשיו אני ב-316. אין לי מה לעשות, אין לי מה לעשות פשוט, אני... גם קיבלתי פול דמג', גם פגעו בי עם הדינמיט, הורידתי את כל השילד, גם פגעו בי עם הסטיקי בו 3 פעמים, אין לי מה לעשות, כאילו, בוא, תאנוס אותי וזהו אחי. עליהם לוט של אלוהים, איפה הם באו בכלל? אני לא הבנתי, הם פתאום הופיעו, הם לא נחתו... כי אתה לא מסתכל אחי, אתה לא עוקב אחרי אנשים, לא יודע מה יש לך. לא, זה האלו שנחתו בדוגהאוס, נכון? כן, הם התקדמו. אז כן, אני נתתי להם, שהם דפקו לך את הסטינקי, הבאתי לו לייזר שיל... אם היית יכול למחוק ערוץ איזה היית מוחק, ולמה? לא הייתי מוחק של אף אחד אחי. הייתי מוחק את שלי. לא בא לי שוחטים אחי. אם היית, קראתי את זה, עושה סולו הכי טוב, אין לי כוח לדוד. זה פורץ אותך מפה, זה מפה. למה את שלי? לא יודע. אני מחק את שלך וונדה. בסדר? אני ארצתי סולו. רגע, אתה הרצת כבר? מה? אתה מחפש לך כאילו? לא, אני כבר בפנים. מייק, אתה סולו רגיל. מה? תדינה חוי בלט. תגיד לי מתי אתה מריץ סולו ארנה שאני גם קלט. עזוב אותי! לא רוצה. למה שתביא לי לוט? אני? כן? לא, אני פשוט שאם נגיד אני איתך באותו מאץ' אז פשוט אני אעף אותה ואני אגדל לא להפריע לך. אז נקבל בן שנינו שאנחנו עושים טימינג. אני לא אראה אותך, אז איך אנחנו נקבל בן? אז למה אני צריך אותך במשחק שלי אם אתה לא רוצה לראות אותי? נכון? יש איזה קטע כזה שמריצים ביחד ואז לא מפריעים אחד לשני. לא יודע, צריך רגע אתה בשרת שלך, אני בשרת שלי וככה לא נפריע אחד לשני, הכי טוב. אחלה פתרון, נכון? מחפש לי 2. איפה תום סגן הזבל? טוב, אני יוצא מהדיסקורד חבר'ה. יאללה נתראה, אוביקס. סבבה, יאללה. היה כיף. היה כיף אחי. יצאתי חיובי. כן יופי, אני יצאתי שלילי. לא יכול להיות. מה לא יכול להיות? כולה 15 נקודות עליתי, זהו כל הלייב הזה 4 שעות וחצי. אני התחלתי ב-305 ועכשיו עצרתי עם 316, איך אתה יצאת שלילי? 316? אני ב-316 אחי. נו, אז סך הכל עשית 11 נקודות אחי, זה 4 שעות, זה חיובי, זה שלילי. מה לעשות, קשה. זה קשה, בסדר. תבין גם מייק, ראית מה כתבתי? לא, ליה. מה כתבת? עלינו, אבל אחרי זה ירדנו, וונדה. אבל אל תסתכלי על זה שעלינו וירדנו, תסתכלי כאילו תוצאה סופית. טוב, יאללה. די, אני רוצה שקט, אני רוצה לשחק בשקט, לא רוצה חפירות ברקע. הנה, הגעתי לפרדייס לבד. כמו
כמו בריו די ז'נרו לבד, בפרדייס עומד. ליאור כתבה שיש 4 בנות, אז כתבתי את החתיך, אז שווה לבוא. וולקאם. בת כמה את ליה? רק שתדעי שאני לא ילד, כן? אני בן 29. אסור? לא, מותר. למה אסור? אוקיי, זה לא עושה לי אדיט. מה העניין מרינה? שלום שלום. חשבת עליה הכל בחזרה? אני אשתדל. סולו אני משחק יותר טוב נראה לי. כאילו... אין לי מה להיכנס ללחץ שזה שהטימט שלי כאילו ירד לנוק ואז יש 2 עליי ואני צריך להציל אותו. הכי טוב סולו, ככה לבד, רגוע. למרות שאני פחות אוהב, כן? אבל בסדר. דיגל. אבל במקום מה אני אקח אותו? אני חייב גם את הריפט הזה. נו, מה הייתם מרימים?
אני אקח את הריפט, אבל... רוצה קודם כל לסיים את הלוט, לראות מה מומי, ואז... אין, לא, כל הלוט הזה ולא מצאתי שטגן טוב. אם אני אשאר עם טקטיקה, אני אזרוק את הטקטיקה, לא רוצה. אומייגאד. הנה יש שם שטגן טוב, אפיק, תוך המכון. יש גם שתי סלרפים, for fuck's sake. מה אני אזרוק עכשיו בגלל הסלרפים? אני חייב את הסלרפים, לא? מה אתם חושבים? ואני צריך גם את הריפט, אומייגאד. אני בהלם. נראה לי אני אזרוק את זה. אני אקח את הסלרפ. איפה היה עוד סלרפ? לא, זה היה בתוך המכונה, נכון? אני אקח את הריפט, במקום הסלרפ. תעיף את הדראם גן? מה פתאום אחי? דראם זה חייתי ביותר. זה הכי באסה שאתם נוחתים במקום לבד ויש שם את כל הלוט שלכם. חבל שהעפת את הרובה. אז מה אני אעיף אחי? אני לא יודע מה להעיף. יש לי פה גם ריפט טו גו. אני חייב את הריפט הזה גם. הדראם גן לא טוב? ואני אקח את הנשק במקום הסלאפ או במקום המיני זה. איפה זרקתי את זה? איפה? מישהו זוכר איפה שמתי את הנשק? תעיף את הסנייפר? לא אחי, אני חייב סנייפר. מישהו יודע איפה זרקתי את הנשק? פה, לא? הייתי מעיף את הסלרפים, לוקח רובה כאילו ככה. ככה זה טוב? אתה לא צריך סנייפר? אני צריך, תאמינו לי.
צריך סנייפר, זה טוב לארנה. כן, עכשיו אני אבנה טרטל ונשתדל לצלוף באנשים. אני צריך סנייפר. סנייפר זה טוב למרחקים ואני טוב בסנייפר. אין לי לאנצ'פד, אין לי טראפים, אין לי כלום. יש לי את הריפט הזה רק. בסדר. תענה, תקשיב לי, אם אתה מנצח בלי נשקים, משחק הבא $50. איך אתה רוצה שאני... אני לא מבין אתכם, בלי נשקים? סולו זה הכי טוב, זה רק נקודות סולו באלוהים. אם אתה מנצח בלי נשקים $50. טוב אחי, דבר איתי, עם חגורה אני אתן לאנשים מכות, נכון? עם כפכפים אחי. טוב, אני זון הבא. What do you mean, bro? איך זה לא פגע בו? יש פה מישהו. מה העניינים ליאור? תעלה על ההר? לא אחי, עזוב, סתם בזבוז מטריאלס. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. רגע חבר'ה, לבדוק את התרומה.
רגע, אני לא יכול עכשיו להסתכל בתרומה, בסדר? כי זה מוציא אותי במשחק ואני לא יכול לשמוע כלום. אז אם יורים עליי אני לא יכול לזה. רגע, רק אני אקרא את התרומה, כאילו את השם. מנועם, תרומה של $2, אני אקרא מה שרשמת, רשמת פשוט מלא דברים אחי, תודה רבה על התרומה. אני אסתכל אחרי המשחק הזה מה רשמת, סבבה? תודה על התרומה נועם. מה? זה לא ירה לי עם הסנייפר? מה? אני בהלם. כאילו סתם שמענו רעש. טוב, אני צריך להתקדם לזון הבא. יש מישהו מעלה, אתה רצית שאני אעלה להר, תראה, יש מישהו למעלה. איך בא לי לקחת את הסטינקי האלה? יום טוב אחי, דבר איתי. זה פגע בפירמידה. אני מפחד לקבל צליפה מלמעלה, אני גם לא בזון. ידעתי, אמרתי לכם. ראיתם למה אני רוצה סנייפר? This is fucking holy mic, bitches. The Armenian sniper is back. Nice, nice, nice.
איזה קרינג' בסוף. קליל 15 נקודות. עכשיו הבנתם למה אני רוצה סנייפר, חבר'ה? ראיתם איזה סנייפים? כל הקילים שלך זה סנייפים, כן, קיל ראשון סנייפ, קיל שני סנייפ, קיל שלישי פגעתי לו ברגל כי הוא עולה ספיק 157 ואז עם שטגן, קיל רביעי גם סנייפ, קיל חמישי זה שטגן כי הסנייפ שלי לא היה מותן, אם היה מותן הייתי פשוט נותן לו גם קוויק סקופ. אחד הסנייפים, על הפעם. וולץ, מתי אתה בא לשחק איתי? מלא זמן לא שיחקנו ביחד. אני חייב לשמור את כל הסנייפים האלה, פשוט לעשות מזה סרטון, באמת. כשאני אמרתי ביי אז אתה אמרת לי ביי עידות טיבי. אוקיי, בסדר. חייב סרטון. כן, אבל אני לא שומר אותם. שנייה, בוא נראה. אוקיי, זה שאמר לי 5 דקות אחרונות. 5 דקות אחרונות לא. שכחתי שהNVIDIA שלי הוא עובד, אז אני יכול לשמור 5 דקות אחרונות. הסנייפ הראשון זה לא היה 5 דקות, נכון? זה יותר מ5 דקות. אני לא חושב שזה שמר לי. אולי שמר לי את הסנייפ השני ואת השלישי. טוב, תזכירו לי גם את הדיגל הייתי צריך לשמור אותם. תזכירו לי לשמור כל הצליפות האלה, חבר'ה, בסדר? אני אעשה מזה סרטון. טוב, אני אלך פה לעיר. תרומה, נכון, אני רוצה לקרוא את התרומה, אני מצטער. נועם, תודה רבה על $2, אחי, אוהב אותך. אם אתה יכול בבקשה תשחק מתישהו משחק אחר, אני רואה אותך בלייב מתרגש ורואה שאתה משחק פורטנייט. רגע, אני אעשה נחיתה טובה. מתרגש. משחק פורטנייט וזה מוריד לי. אז אם אתה יכול תשחק פחות פורטנייט בלייבים למרות שזה מביא צפיות. אחי, אני לא מחפש צפיות. אתה רואה, אני עם 69 צופים אחי כרגע ואין לי בעיה, כאילו אני ממשיך לשדר פורטנייט, זה לא קשור אחי. אין משחקים טובים שאני אשחק כפר עליך. אם היה, תאמין לי הייתי משחק אחי בכיף. יש מלא משחקים סינגל פלייר אבל זה לא יודע, זה לא כיף לשחק אותם אחי. ושוב, תודה רבה לך על התרומה אחי, מעריך את זה מאוד. כמעט צלפתי בו. כמה מזל יכול להיות לבן אדם שהוא ימצא גם סטינקי בומב, גם ימצא את הסמוקים האלה שיכול לברוח איתם, כאילו, ואני עם פאקינג סנייפר ו-M16. מה אתה רוצה וולץ גמור? רציתי לברוח ממנו, מה אתה רוצה אחי? צחק CS? הנה עוד פעם איציק מיטות חזר. מייק, אתה מתפרסם רק מיוטיוב? מתפרנס מיוטיוב, לא אחי, מה פתאום. אני משדר כרגע בבוקר, שעת הבוקר, כי בינתיים אני חופש מחלה, כאילו מנוחה, לקחתי לעצמי מנוחה, אני לא עובד כרגע, אבל שבוע הבא אני חוזר לעבודה אחרי, יש לי עבודה מסודרת, אני מתפרנס מהעבודה שלי, יוטיוב זה תחביב, זה לכיף.
למה אני לא משחק CS? אחי, זה משחק מת, לא? מלא צ'יטרים, מלא שחקנים טובים, אחי, שאני כבר מאוחד להיכנס למשחק הזה, עכשיו להתחיל להתאמן על CSGO. למרות, תוך שבוע אני אהיה שחקן טוב, אני מאמין ב-CSGO. אני אהיה שחקן טוב ב-CS כי יש לי איים טוב, שם לא צריך לבנות. כמה הורדתי? 74. אז הוא כרגע לא HP. נפרוץ אחי? מה פתאום? נראה לי בניות לעלות אליו למעלה. אבל הוא ברח, הוא הלך לדוגהאוס, הנה הוא. איך ידעתי, יא רבי. יש לו שילד. נתקעתי עכשיו. איי איי איי. שנינו עם דיגל. או אני הורג או שהוא הורג. עכשיו הוא אומרים נשק. נו, פיזדייץ! שלוש פעמים יריתי עליו, זה לא פגע, פשוט עשה לי בלום הנשק. הוא פשוט עמד שם מאחורי העץ, 3 כדורים, על הרגל, לא יודע איפה זה היה, פשוט לא... בלום, לא פגע. זה לא שאני מכוון על העץ, כן? אני מכוון עליו. Welcome to Fortnite, ladies and gentlemen. איך ידעתי שמישהו מאחורה יפרוץ אותי
כן, תמיד אני נופל על אנשים שיש להם סטינקי בומס. לא שומעים אותך טוב? למה? לא, בכלל לא, זה משחק ממש כיף, חברי, משחק בזה, זה מציע לך לפחות רייג'ים, יותר כיף וגם לא יזיק לגוון מדי פעם. אתה מתכוון ל-CSGO, רון? אני לא צועק, שנייה, אני אמיך טיפה. עכשיו טוב? מישהו כבר נחת פה. אמן נשק. קצת מיני זלות, מה? איפה הם נלחמים?
אם היה לי טראפ הייתי פשוט שם לו טראפ. איך בן אדם הורג אותי, אני פול פאקינג HP, הוא הורג אותי עם SMG כל כך מהר ואני פשוט לא מוריד לו כלום, אני עם 16, מה הלוז? מה זה המשחק המחורבן הזה? כל כדור שירית עליו פגעתי והוא פשוט ריסס אותי עם SMG והרג אותי, וה-SMG מוריד 17. גם יריתי עליו עם הפעם והורדתי לו בהתחלה 28 ועוד דפקתי לו לייזר 34, איך, משחק. שמישהו יסביר לי את המשחק המטומטם הזה. בא לך לנסות את המפה שהכנתי? איזה מפה דקינג? איך אתה ליגה? אחי, כשאתה עובר את ה-300 אתה נכנס לליגה 7, דיוויז'ן 7. ואם אתה יורד מתחת ל-300 נקודות, אבל זה עדיין מחשיב לך כאילו אתה נמצא בדיוויז'ן 7. הבנת אותי עכשיו? לא, מתן, אני מחכה עוד מעט אחי, יש את השופ, ואז אני אלך. פשוט יכלתי לבנות כאילו מקודם, לא יודע, מדי פעם אני עושה טעויות ואני לא שם לב לזה. לא, אני לא אוהב מפות פארקור אחי. מה העניינים ליאל? אני לא יודע מאיפה הוא הגיע פשוט. אני הייתי די בטוח שהם נלחמו ביחד לפני והוא הרג אותו, ואז כאילו זה ששרד הוא פרץ אותי, אבל מסתבר שהוא ברח ממנו. טוב, עכשיו אין פה כדורים. לא, קינג, לא תודה אחי.
מה אני אקח? כלום, מה שתהיה לקחת. למה הם מוצאים את החרא הזה ואי אפשר לבנות? די. די. שמים. איך אני אעבור לשם? M16 אין אפילו שטגן פה. די כבר, די!
הוא חונק, הוא חונק, חונק, לא סתם חונק. חונק זה לא מילה. אבל הוא לא מת מפונינג. מייק, חנות? מה אתה רוצה שניצא במשחק בשביל החנות שלך? יש פה עוד קמפפייר למעלה. אני מאוד מקווה שיש. 30 שניות לזון הבא, אני מת. אני לא אשרוד את זה, חבר'ה. 25 שניות לזון הבא. אלא אם יש פה את הגייזר, אני אלך עם הגייזר. או עם הרוחות. למה זה שבר לי את הבניות? יוט ויומת! שם דרופ, אני מאוד מקווה שאני אגיע לדרופ ראשון. מה? למה זה הטעין לי את הנשק? What the heck? לא יודע מה קרה פה. איפה הדרופ? איפה הדרופ? הדרופ שם. What the heck?
אני אפתח אותו? אם היה לי סנייפר הייתי בונה קופסה פה, אבל אין לי סנייפר. מה קורה סגב? שלום פרו. אילי. בא לי לחצוק קצת ווד. לא ווד, בריק. כן שלב. הוא מת. הוא מת. נודר שהוא מת. הולך לקחת ממנו את ה...
אני פה לבד והם כולם מתחתיי. הרגו אחד ממול. אין שילד. יש לי 3 קמפפייר. אני מת לשתין! אחד בתוך הקופסה ואחד שם. והזון זה שם, אז הם צריכים להתקדם אליי. אין לו שילד. הוא הרג אותו. GG. זה ניצחון שני בסולו ואני פשוט לא עולה נקודות, אני לא יודע מה הלוז עם הנקודות. אני עושה ניצחונות וגם קילים כאילו. למה רק 239? תודה אבי, תודה מרינה. לך תשתין, נכון, נזכרת לי שאני צריך לשתין. רגע. פנפול, אתה בבית? אם כן, כנס לדיסקורד. יאללה, חזרתי. בוא נראה מה יש בשופ. או, בייבי. דיים, mother fucker. Oh my god. Nice skin. אבל איך הם עשו חנות עכשיו? כאילו בעוד 12 שעות יש עוד חנות. כאילו בשלוש לפנות בוקר יש עוד חנות. מה? אבל למה שמו את הפיקקס הזה? הוא לא יפה. אני אקנה את זה נראה לי. פרביו סטייל, בוא נראה את הסטייל. או, בייבי!
זה ג'ון וויק אחרי שירו בו 50,000 כדור. לא יכול לשחק מויק. טוב, אני אקנה. לקנות? הם פשוט שינו? מה שינו אחי? לא, הם הוסיפו את הג'ון וויק נראה לי רק עכשיו. כי הם אמרו שהם יוסיפו את הסקין הזה. הוא פשוט מכוער? מה מכוער אחי? לא, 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 לא. לא משהו הסקין? למה לא? מכוער ממש... ממש לא. כאילו הגליידר שלו, הבקפק, כאילו יש לו פה נשקים מהבקפק, אבל לא הייתי משתמש עם הבקפק הזה. זה פאקינג ג'ון וויק. אני אקנה אותו, אני אקנה אותו. יש מוד חדש, בואו נראה את המוד החדש. Wix Bounty. The high table has opened a new contract. You but not unstable. If you are eliminated 3 times, you are out for good. Stay alive and collect gold. אתה צריך לשרוד כאילו לחסוך, לא לחסוך, פשוט להשיג כמה שיותר כסף. אם אתה מת 3 פעמים, אז המשחק מוציא אותך קיבינימט. אתה מוצא כאילו מחוץ למשחק. The first team reach required token count wins, but be careful how far ahead you get. Taken leaders are marked on the map for all to see. זה רק סקוואד. זה רק סקוואד. לא נראה לי שאני אעשה את זה עכשיו. מה סימפלי. בעצם בוא ננסה את זה פעם אחד. הנה ג'ון וויק הישן. תקנה, רגע. רגע. אדיגה, כנס לדיסקורד. כן, פבלו, אני עדיין בלייב, אחי. טוב, בוא נחזיר את המסך. לא הלכתי, לא הלכתי, שלב, לא. לא אמרתי לכם ביי, אני לא אומר ככה ביי וסוגר את הלייב, חבר'ה. פשוט שמתי ויבקס מה משתמש. מה, הוא אמור להיות פה, לג'נדרי, לא? גם יש פה. שנייה, אני אעשה משחק בלי בקפק. הבן אדם הזה. אם היה לך את הישן עדיין היית קונה חדש? לא. לא, רק בגלל שאין לי את הישן אז קניתי את החדש, אחי. שים רדי, אדיגה. יש לו גם שעון וגם טבעת. רגע.
טוב, מה צריכים לעשות? מה אנחנו צריכים לעשות? הלו? לא יודע, תלחץ פה בזה. תלחץ פה בזה. איפה? בוא פלזנט, בוא. יש לי נשק, איזה. גם לי יש נשקים. מה יש לך? אנחנו איזה צריכים- נשק? שטגן והנשק החדש. כן. יאללה, אותו דבר. וואו, זה יורד למטה, אחי. יותר מדי. אני לא חושב שאנחנו צריכים לעשות לוט בכלל, אנחנו צריכים להשיג נקודות, לא? כן, להרוג. תיתנו בן למזדיין הזה שמקלל. יש פה אנשים? חנוק. איי, בן 1000. יש אנשים בר למעלה ויש אנשים מולך. הם הרגו מולי אותו. נוק. הוא בא ליד גר שם. מה? במה הוא יורה עליי? אחד בצד ימין שלך, אדיגה! כן, אני יודע. פום. אחי, 3 פה, זה סקואד. אנחנו נעשה ריספאון אחי, הכל טוב. בוא, אני חוזר אליהם, נודר אני חוזר אליהם. לא הספקתי. איפה אתה? לא היה לי לוט לבנות. כאילו, לא היה לי בניות, עלי כלוט. לענה אבא שלי. מה, עוד פעם הרגו אותך? הם שמו, נראה לי נראה. 1.70 בצ'פ, אחי, קיבל הדשוט. איפה אתה? אני בא אחי. של מי הלנצ'פט פה? אני אשתמש בה. וואו, זה רחוק הריספון, מה זה? מדי רחוק. אחד לא, אחי, רצח. חנוק. כמה רימונים, אחי. טוב, אתה? אחד נוק. אני בא איתך שנייה. אחד לואו. אחד HP, אחי. אחי, 1 HP על הגג. עודר. איך הדשוט מוריד 27, תגיד לי? יא בן זונה. מה, פה עליי? איפה היה זה? יש עוד אחד פה עליי. יש לו את מיד הכספת, עכשיו. אדיגה. יש לו את הכספת זה, טוב. בוא תסיים אותו, בוא. הנה מהבית הוא יוצא עכשיו, הוא יורה עליך. תן לו שטגן. כמה אנשים יש פה? בוא. הם עושים ריספון. כן, כן. בוא ניקח את הכספת ונברח. כמה ריספאונים יש לנו עוד? יש לנו אני עוד 2. בוא יא מניה. איפה זה עם הגולד? הרגת אותו? מה זה? כן, ראיתי שם. לקחת את זה? לא. לא היה שם כלום. לא, הבנתי היה מה לו זה. תיק על הגב, אחי. או שאני לא טועה. היה לו כלום, לא יודע. לא ראיתי כלום. היה לו גם אולי זה פנים ברקק? מוזרות כאלה. אני חייב וינים, אדיגה. לפני כמה דקות, אחי, היה איזה אור מעבב כאלה בזה. בתחנת דלק. לא יודע מה זה. איך לבדוק. יש אנשים בתחנת דלק. כן? אני חייב איזה מדקיט משהו. טוב היום.
חכה ידיג, אני בא לעזור לך. אחד פגוע למעלה, שילד. נצא מילים אחי? אופס, הזון. צלפו בי. הם שניהם ממש באיגראונד. הם מחכים לך למעלה, ממש באיגראונד אחי, אל תעלה. פשוט אני אמות, אני אעשה ריספון. כן, אתה תעשה ריספון. קרוביס פולש, שלום קרוביס. תודה על הפלישה אחי. שלום לכולם. סליחה, לא הייתי מוקז בצ'אט. אחי, המוד הזה זה פשוט, אני לא יודע מה הם רוצים מהחיים שלי. זה מקום 1, זה מקום 2, זה מקום 3. target score, your team, enemy teams. אנחנו צהוב. תודה על הפלישה, קרוביס. שלום לכולם. אני נוחת עכשיו. אתה רוצה שנחת עליך או שאני הולך לזון הדיגה, סבבה? מתו, שנייה, מתו. כן. טוב אתה. אני הולך לחפש אנשים. קיצר אתה... אני אעשה ריספון, אני חושב שיש לי עוד, לא יודע. כן, אבל אנחנו צריכים פה לעלות כמה שיותר אנשים, אחי. הוא שיגע אותי. אחי, פתח מפה. נו. כן, יש לך את האשטג 2 האלה, לא יודע מה זה. אשטג 1, אשטג 2. אנחנו זה. אנחנו במקום 5 כרגע. אתה יכול לבדוק את זה במפה. צד ימין. כן. 6 קילים. מקום רביעי, יאללה יופי. מה? זהו? איך מתת? לא, כנראה אין לי רספון, זהו. אין לך יותר ריספון? לא. טוב! הוא מת, זהו, הלך, כפות. מה? כשאני מת אחי זה לא מלך שלו את הניקוד שלי. טוב. זה בחנות הסקין הזה, חבר'ה. מייק, איך השגת את הסקין הזה? זה בחנות, חבר'ה. הרגע נכנס לחנות. ב3, כאילו לפני חצי שעה בערך. איזה מקום אנחנו? כן, אני משחק כאילו סולו סקוואד, נגד סקוואדים אנחנו. כן. אל תגיד שיש ספיק אחר. נו! לא פגעתי אחים. פאק דיס שיט. הוא חיה אותו? יש לו טקטיקה לאפס הזה. לא, עדיין נוק. כן, היינו פה. סתם זה... סתם מוד. סתם, עזוב. לא משהו המוד, נכון? כולם בוטים פה, אחי. תשיג אילים וזה, אתה מסודר. להמשיך?
ראית את המטריה ואת מה? איזה מטריה אחי? את המטריה והבקפק של הג'ון וויק, יפה רצח. אין פה מטריה אחי, יש את הבקפק רק. איפה אתה רואה מטריה? יש את המטריה השחורה הזה. איפה? ראיתי איפה שהוא. לא יודע, ראיתי איפה שהוא פה. אין שום מטריה אחי. אתה במשימות, תסתכל. במשימות? כן. השחורה הזאת, כן, יפה. אבל מה צריך לשחק את המוד הזה, אז בוא נשחק. טיק טק אנחנו משיגים את זה, תראה, כבר כמעט לסוף אחי. צריך לנצח את זה, לא? כן, בוא נעשה את זה, נביא את המטריה ואת הזה, צ'אלנג'. בוא נראה מה אנחנו צריכים לעשות. ווין מאץ', אנחנו צריכים לנצח פעם אחת, צריכים לשחק 5 פעמים, צריך להשיג קולט גולד טוקנס. בסדר, זה שטויות אחי. רק את הניצחון, אנחנו חייבים ניצחון. כן, מטריה יפה. מייק, תפלוש אליי? מי אתה? שומע, כשאני מת, זה לא מחשיב לך את הנקודות שלי, כאילו זה... כן. אנחנו משחקים דו סקוואד אחי, אבל בוא נלחץ באמצע כזה, מכיוון טילטד. כן. בוא סיילוקס, בוא נעשה סקוואד, ננצח את זה פעם אחת. וואי, המחשב שלי אחי פולט חום, מה זה חום? מה לעשות, ככה זה בקיץ. חמסין בחוץ. אולי יש לו בעיה בעזה. מייק, מה זה המוד הזה? ואני גם מתחבר עכשיו. מוד, איפה לי לדעת? טילטד מה? מגמון? אנחנו צריכים להרוג כמה שיותר אנשים כדי להשיג גולד טיקנס אחי, טוקנס, סליחה. כן, בוא נלך כיוון טילטד אחי, שם יש מלא קילים. מייק, כמה זמן הלייב? אני כבר 6 שעות בלייב, אבויה. הצופים נמאס להם ממני, פשוט הלכו, זהו. הם צפו בי מספיק להיום. לא נחתתי בטילטד, נו. לא שמתי לב איפה אני נוחת. נחתתי ממש נמוך. הולך לדפוק פיקקסים לאנשים. מה אני זה שיורה? אני. אומייגאד! עדיגה, יש מישהו מאחוריך מעליך אחי. ראיתי. You are a fucking bot. יש פה מישהו עליי, אני מסיים אותי, הנה. אני בא. I'm coming back, bitch. בוא. בין 1000 זה שלמעלה אחי. אני ראיתי אחד מלמעלה. וואו, הספן אחי איזה נחיתה הייתה לי, יאללה, כולנו נחתנו שם. כן אחי, אף אחד לא יתרגל לנחיתה הזאת. טוב, אנחנו עם 12 נקודות אחי. כן? יאללה. כן, טוטל 12 קוינס. זה להשיג פה עוד. היה לי נשק, למה לא יריתי? What the fuck? עוד נוק. שכחתי שאני ספאון עם נשק. כן אחי, לא ידעתי מה עשית שם. שכחתי שאני עושה ספאון עם נשק. לא. כן, כולם עליי אחי. כן, היו לי נשקים, איזה דביל יצאתי עכשיו. באמת, לא שמתי לב. Here we go, money talk. Here comes the money. Dollar. עדיגה סקוואד עליך אחי. גם נקודות אחי. טוב. וואט דה פאק אחי. אחי, אתה חושב... מי זה הערבי הזה? בוא לפה מניאק. זה. בוא לפה. לא! זהו, אין לי יותר ריספון אחי. מה? יריתי נו.
מה איפה זה העיף אותי? what the fuck אחי? זהו, נגמר, נכון? collect any clothes. קיבלתי משהו. בוא נראה. בוא נשים את זה. נראה אנצ'קים, בוא נראה בצ'אלנג'. צ'אלנג' 33%. צריכים לשחק עוד 3 משחקים. יש לי אחד דן, דיל דמג', דיל דמג' וזה קומבט שטגן. צריך אוקיי לעשות עוד דמג' 30 דמג' עם השטגן. זהו, בקטנה אחי. יאללה שים רדי. מה? אתה לא עדיין חי? יאללה רואה. אני יצאתי. חבר'ה, לכל מי ששואל מאיפה השגתי את הסקין, זה נמצא באייטים שופ, אתם נכנסים וזה נמצא שם. נכון, תן לנו תרומה, וואו, זה... טס! תורם $2 ורושם, מייק אוהב אותך. סליחה אח שלי יקר, לפני 2 דקות, אחי, סליחה שזה היה בדיליי. פשוט הייתי במשחק ולא שמתי לב לתרומה. תודה רבה אחי, מעריך את זה מאוד, תודה רבה. שוב, thank you very much, appreciate that, thank you, ספסיבה, תודה רבה, מרסי בוקו. בכל השפות אחי שאתה רוצה. דנקי, דנקי. תודה רבה על התרומה. לא, בוא נעשה עוד אחד. לא, תביא מישהו. אוי, שגע אותי על... לא מבין אחי איך מנסים כל כך הרבה נקודות פה. שנייה. איך אנשים מתחילים עם קוינס אחי? what the fuck? בין 1000 של 2000. בן! אבא שלו
שימות שם. אני פה עושה לוז, מה יש שם AFK? למה לא? מה אני אעשה? איפה אתה נוחת עכשיו? יופי, לפחות אתה בזמן, יאללה. איך מגיע לנסרד, אחי? לא יודע, באמת. יש שם אונס, לא יודע. מה הלכתי משם? כן, זה גיים מאוד חדש. אחי, הג'ון וויק קנה אותו עכשיו, בדיוק בחנות. 2,000 V-Bucks, אחי, לג'נדרי. לא שווה, אל תקנו. סתם, תעשו מה שבא לכם. איפה הוא? באמת, בדיוק. יאללה. נשבע שאני נותן יפה יפה. תקלו עליי. איזה יופי. בא לי לעשות משהו שנייה. זון. לא! טוב, הזון. יאללה מייק, יאללה בוא טרייד. אל תהיה סקאמר אבל. זורק לך פה אחי, את זה ואת זה ואת זה. תן לי סקארל. נו. וואי אחי, אתה לא... בגלל הזון הזה, איפה הוא? מה זה? מה שלך פה מתית, יאללה ביי. הוא שנייה חוזר חבר'ה.
מה זה המוזיקה הזאת? וואלה וואי. מה זה היהלום הזה, חבר'ה? יש שם משהו זהב כזה. לא מכבד. אחי, אני אשארת לו מדקיט שם, שיסתדר לבד. מה, אתה רוצה יותר מזה? מה, ניצחנו אדיגה? מה העניינים יורנים? איפה אדיגה הלך? זה גם הוציא אותי מהדיסקורד. עוד ויומת. אדיגה? איפה אתה? אחי, ירדתי למטה להביא את האוטו מהעובדים, אחי. אני לא עובד, אבל הם עובדים. הם לוקחים את האוטו כל יום בבוקר והם מחזירים את האוטו עם הכלים. גם לקחתי מהם כל הדפים, כל הזה, מה הם עשו היום. דיברתי איתם, מה? עובדים, אחי. כפר עליך, באמת. ניצחנו אדיגה? בטח שניצחנו, מה יש? שים רדי, שים, נו. מה, לא מאמין? כואב לי הכתף. סליחה חברים, אני מתנצל, אבל חייב, יש פה עובדים, יש זה, ואני כבר 6 שעות בלייב. מה, דודה שלי נפטרה אתמול, וואו, זוכרונה לברכה, אחי. שלא תדע הוצאה. יפ, שלא תדעו הוצאה. מייק, אתה רוצה סקוואד איתי ועם... עם אוביקס? לא, אוביקס נמאס לי ממנו היום, ואין לי כוח לשמוע את הקול שלו. שומע? בואנה, שמתי לך מדקיט אחי ואתה... בזבזתי מדקיט סתם, זהו. הייתי מנצח את המשחק הזה. הוא לא שומע. What the fuck? איך אנשים שמים סקילים על הראש? לא הבנתי. בואנה אחי, ראית את זה? יש פה מישהו עם זה. סקין על הראש. מה, ג'ון וויק הזה? כן, איך אנשים שמים סקין על הראש? לא יודע, זה באג כן. כבר מגה מן. מה, מגה? כן. רואה עידו? נחתתי מה זה רחוק רצח.
עוד שנייה שכחתי שיש לי נשק שאני יכול לראות על אנשים. How are you doing, man? יש פה מישהו. נוק. טוב. נוק. כפה. עוד אחד למעלה. כן. בוא קח מינים. נוק. סיים אחי, סיים. איזה קילים. הם חייבים לעשות את זה, אם שאתה הורג מישהו אתה מקבל שילד. נחתו עלינו? כן. הם פה מתחת למדרגות. לך? אל תיגע עליי. נוק. עליי. איי. נוק. עליי. איי. שתיים עליי. לא, אל תלך שם. אני שם דינמיט עכשיו, מוריד כל הבית. כן. תעלה שם על זה. בוא נעשה את המון כלים שם. וואו. אחד פורץ אותך, הוא ממש לא, אחי. אחד נוק. הם לא, אני פוגע בהם. אללה, למה לא בניתי, נו. לא, יש לי עוד אחד. גם אני יש לי עוד אחד, לא? כן. כן, תקשיב. עם האחרון שלהם, אחי, אנחנו חייבים להרוג אותם. אחד מת שם, אני חושב. בכלל, בכללי. פיזדיאץ. בוא, אני נוחת עליהם. פגעו. מה, הם לא מפסיקים לפגוע בי? מה זה, אחי? מלא. אחד נוק. יש איתו. קיבל הדשוט. אחד מעלינו, למעלה אחי, הם אונסים אותי. כן, אני איתך. הרגתי פה עוד אחד. אחד בהלך שלושה, לווסט. אחד פה מעליי. כן, אין לי כדורים פשוט. כן, גם לי. נוק, זה שלמד הנוק. תודה רבה. איי! אל תצאים אותי, המניאק! לא! לא הצלחתי לסיים אותה. כמה קיבלנו נקודות פה נגיד? לא יודע, זה לא עוזר, אנחנו צריכים לנצח את זה, אחי. כן, אבל מנצחים מנקודות, לא? אלירן. או שהם מנצחים. אין לי מושג. תגיד, איך מנצחים פה? יאללה, שים רדי.
כמה לייקים אנחנו? 413. סביר, פלוס, מינוס. איפה כל הצופים? הלכו הביתה. אחי, אין לי כוח. אני רעב, באמת. אני מת מרעב אחי מהבוקר, לא אכלתי כלום. גם אתה, אחי? גם אני לא אכלתי כלום מהבוקר. כלום אחי, כלום, כלום, כלום. אני גם לוקח כדורים ולא אוכל. כן, אני יודע שאתה בצום. הבעיה אחי, שכל יום זה פשוט הופך ליותר לא. עצום. כמה שעות אתה כבר בלייב? 6 שעות. איפה נלך? עוד פעם? איך אנשים כבר עם 16 נקודות? לא יודע. יאללה בוא למגה. אנחנו עם 8. כנראה תסתכל צד שמאל, מתחת לשם שלך, כתוב זה. כאילו מי שנכנס, כל טימט מקבל 4 נקודות בתור התחלה. אנחנו מתחילים מ-16, אנחנו מתחילים מ-8. מייק, לפני שבוע בערך היית בחולון, נכון? שבוע. כן, איפה אבל? אתה מאמין באלוהים? כן אחי. שלום קוברוס, מה איתך אחי? בטומי, מצא? לא, יש לי. יש פה סטינג בומס אחי. זה יעזור פה? בטח שעוזר על הסקואדים. תקשיב, אבל הם פה אנשים אחי, אנחנו חייבים ללכת יש לי כבר 60 נקודות אחי, מה זה? אתה דתי? לא אחי. דוב עוז, ראיתי נודר, אבל היית בעבודה, לא רציתי להפריע לך. כן, נכון, עבדתי שם בעסק. התקנתי שם מצלמות והזקה. למה לא באת להגיד שלום? להפריע לי חופשי אחי. למה שתפריע לי? מה? למה אין פה? מה עשיתי? למה השתמשתי מריף? פעי. הסתכלתי בלייב ולא שמתי לב, לחצתי על הריפט. מיניגן. יש פה ביג שילד אם אתה רוצה. אתה יכול להביא. אני עם 3 מיניז. יאללה בוא נלך לחפש אנשים אחי, בוא. חבל על הזמן. דרוב אותך לוט. פה אתה פותח. הנה יורים עליי. מהגג 195. ראיתי. פגוע הדשוט אחי הוא במינוס 100. מינוס 90 סליחה. אני עולה. איי. מה? איי. איפה זה שהיה למעלה? או שזה הוא?
זהו. בוא, רואה את האנשים בסלטי? השטג אחד האלה? צריך להרוג אותם. ככה מקבלים נקודות. איפה? תסתכל בסלטי. יאללה בוא, 1 ו3. אלה שיש להם הרבה קילים כאילו. כן. באיזה בניין אני? מה זאת אומרת באיזה בניין? מייק, אשמח אם תראה דיסקורד אחרי המשחק. טוב מתן. עוד בקשות להיום? מה אתה בא? אני בא. כמה כדורים יוצא? מה זה? עלות פה כפול 10 אחי. מה? שומעים שם. הלקת? אופס. כן. טוב אתה. בוא. אני עם 2 קמפייר, 2 ביגים, מיני. אז כמה, בוא תחזיק עוד ביג. כמה ביגים? אתה 2? 2. יש פה עוד אחד. טוב, אנחנו צריכים אנשים דחוף אחי. בוא נלך לסלטי, בוא, זה מספר 1, בוא נפרק אותו. בוא יא מניה. מי הוא בכלל? תחצור, יש לך בניות אבל? יש לי מספיק. בוא נעלה לפה. זה לא שם בכלל, איפה אתה הולך, היי? אתה יודע, עפים עם זה. בוא'נה, השטג 3 גם פה. כן, הנה, השטג 2 פה. למה זה פתח לי מצנח? אני בהלם. הנה מספר 2 פה, בואו נלך למספר 2. מה אתה אומר להפיל את הכל? כן. ביי ביי. ג'י ג'י מאדר פאקר. בשבת, יאללה חבר'ה. מה? מה אף אחד לא מת? What the fuck, this shit game, man? מה, כן, איתך במשחק, באמת? בוא, אותו מקום. בוא אליו, בוא. איפה? פה. אחד נוק שמה, שלא יחיה אותי. תעלה למעלה, הכי הרבה. טוב, בוא תדיגה. יש פה 20 קוינס, אחי. קח אותם, קח. איפה מספר 2 הלך? הלך, ללכת. טוב אתה. אני לא יכול לשים. הנה הוא עולה למעלה. נוק. איפה השני? אז זהו, הלך. הנה, מחיה אותו פה. נוק. תאם אחי. עוד אנשים? שנייה אני איתך. מתאים את הנשק. אתה מספר 2 אגב. נראה לי. לא. אומייגאד. הוא לקח RPG. לא, וואלה HP.
פאק מן. פעם אחרונה דיגה. תלחץ הכי למעלה. הוא בונה לגובה. אחי, אנשים סתם יורים עלינו, משם. כי נראה לי אנחנו מספק איזה צ'יטר! איזה צ'יטר, אחי! הוא היה בדרך הבניות. בוא אליי, צריך. פה, בסייף. רגע, אחי. נצלם את זה שנייה. אני הייתי עם סטרייט ועם וול, והוא עבר דרך אלה. בוא תנסה אליי. אחי, דפקתי לו פאמפ בראש. המשחק הזה זוועה. תסתכל בלייב, אחי, תסתכל בלייב איזה פאמפ קיבל לראש. 78, אלק. בואנה, זה היה לא ראש לו. זהו, השגנו את הכל, חוץ מווינים, נכון? חוץ מווין אחד. אנחנו היינו השטג 2. איזה מטבע קיבלתי. שומע? אנחנו היינו השטג 2. כן? כן. מה זה המטבע הזה? גם אני קיבלתי. אז מה חסר לנו בג'ון וויק? רק ניצחון אחד, נכון? ואז אנחנו נקבל את הגליידר. אתה אחד החופרים, פבלו. בוא. אבל אחרי זה, זהו. איפה? הוא בטח עכשיו שינה משתמש ורוצה שאני אוסיף אותו, ואז לאשר אותו, ואז איפה פבלו? איפה אתה פבלו? בוא תראה לי. מה השם שלך במשחק? כן פבלו, מה השם במשחק? אולי מייק, השם הישן שלך. תוסיף אותי בחברים. נמחקו לי כולם. אולי מייק מה? המקף ראיתי למטה. מקף תחתון ראיתי. לקחת לי את השם יא מניאק? שומר עליו. שומר עליו. כן, שומר. איזה הוא ימכור לך את זה. $10. שלחתי לך זה, קיבלת? לא. מה לא? רגע. אני אשלח לך בצ'אט. מה תשלח לי בצ'אט אחי? אולי מייק וייטי. הנה, ככה. לא יודע, אולי כותב את זה מה שעשיתי. רגע, אולי שלחת. לא מוצא אחי. מה? כשאתה מעתיק יש רווח כזה אחרי ה-H שאתה צריך למחוק. מה? אני לא מעתיק אחי, אני רושם את זה, אולי מייק. כף תחתון וייטי. מה? הנה, תסתכל בלייב אחי. אני שלחתי לך, פשוט תחפש. נלך ל-H, אתה תמצא. הנה, יש לי פה 2, זהו זה. רגע. יש פה 2 אולי מייק, אולי מייק. שאלה טובה. למה? בוא תשלח לי. אופיקס גם לא, רוצה זה חניקה כל זה. פבלו. תזמין אותי. תשלח לי איזה. תוסיף אותי כאילו. אותך דיגה? כן. נכנסתי אליך לפארטי, נו. סבבה, תזמין את הדיגה. הדיגה גם כל יום משנה שם. ענה? ענה? אחי, לא נגעתי בשם הזה. שתעשה ג'וין, אנחנו פאבליק, הדיגה. למה? היית פעם הדיגה קמפר, עכשיו פרנדי סגין, הדיגה, לא? כן. כן.
אתה רואה? אתה גוון. גם אתה היית פעם הולי מייק. כן, אני שיניתי כי עכשיו- כבר זהו, נמאסתי מכל הסטרים סנייפ. מה אתה פאק, מה קורה פה? תביא את זה, קוראים לזה. קוראים לו. להביא את אובייקס? לא. וואלה, סקוואד יותר מדי אחי. מה המצב, מיסטר וולף? פרנדיז. מה, אתה יודע ש600 אנשים נכנסו לטוויץ' שלי בגלל השם במשחק? מה זה הלבוש הזה שעליי? איך אנשים שמים את הדבר הזה על הראש? איך? איזה באג אחי. מה יש עליי? זה לא זה באג, גם. תראה את זה גם, תראה את זה. נראה לי אתה יכול לעשות אדיט סטייל לזה, לא? אני יש עליי סקין מוזר. אחי רק הראש שלך בסדר. כאילו, תסתכל עליו, יש לו ראש גלקסי אחי, בוא נפה. כן, אני אומר לך אחי, אתה יכול להחליף. אולי זה באג, זה באג, אבל זה לא. מה פתאום זה באג מה אחי? אתה נכנס לא עם ג'ון וויק, כנראה אתה... זה שמים לך כזה חליפה. אולי תשים סקין. אלה אנשים שנכנסים בלי סקין של ג'ון וויק, ואז כאילו המשחק שם להם את הסקין של ג'ון וויק, הבנת? וואלה, אחרי זה אני... לאן הולכים? הבנתוש, אלה שלא קנו. בוא נלך ניו. אז איפה סימנת? איפה סימנת? טילטד. ניו. מה זה המוזיקה הזאת? איך אני מכבה את זה? אז אני אכנס עם סקין של... אבל היה פה מישהו איתנו עם סקין, אחי, בלי ג'ון וויק. סקין רגיל. וואלה, המגדל פה. מה זה? אני מקבל כנשקים. אתה עם נשקים, כן? שים לב. כאילו רק תחפש שילדים, אחי. הכל פנן. מישהו צריך להקשיב. הנה, הנה, הולי מייק ווייטי, אתה רואה? מה, תשתה אותו. שמתי סלר. אתה רואה? למשל, הנה, אתה, אין לך סקין ג'ון וויק, אחי. אתה סקין רגיל. אין לי מושג מה זה הסקין הזה. זה פשוט שם לי אותו. נראה כאן עם סקין בת. העוזרת שלו או משהו, אני יודע מה זה. יש לו זה גם, וואלה. אני לא יכול לך. מה הולך? לא משנה. אפשר לחצוף בבית הזה. מה, Welcome to the continued remember קשור my business לסרט while או on the משהו. hotel grants? מה? מה זה החרא הזה? מה זה Welcome to? מה? אני לא יכול לזה, אני... זה הבית שלו, זה הבית שלו. זה הבית שלו, אתה לא יכול. הבית של מי? אחי, בבא. של ג'ון וויק. ג'ון. אחי, בבית לא נוגעים, מה יש לו? מה, יש פה לוט, אני רוצה לקחת את הלוט. כי אתה יכול לקחת אותו. לא, אני לא מצליח, בוא תראה. בוא אני אקם שלך. יש פה 6 לא מינים, יכול אני לא להטריק. מצליח להרים אותם. אני הרמתי. היה לך באג או משהו. אני נכנס ואני לא... זהו, אני לא יכול לעשות כלום, לא לחצוב, שום דבר. אני צריך את זה. יש לי. בוא נצא מפה. מה זה השיט הזה? טוב. בוא נצא מפה. למה זה זורק אותי ככה? גם אותך זה זרק? כן. איך מנצחים פה? יש לי איים של טליבן היום, בוא יא בן 1000. אני חייב מיני, זה אדיגה. אין לי כלום. יש לי סלרפ למיני. בן... כנסו לבית, בואו לבית. נו, אבל אתה לא יכול לעשות כלום בבית. אני יכול להפיל לכם בגן. אחי? איפה הם? אחד נוק. כן. זה הבית של ג'ון, אחי, שם זין מפספסים עליי. אותי.
יש גם אחד מאחורה, רגע, על ההר. נפסק. בוא ננסה לעוף משם. לא כך, מייק. בוא, תעשה אדיט אחי. כך. היי! אתה בונה? זה אני. איך? פתאום הפאמפ הזה חזק, אחי, מה? או, יופי. מת. אחד שם בנוק למטה. סיימתי אותו. יופי. יש פה עוד. במקום 5. איה. פה קוין, שלי. מה? תשבור את הקיר הזה, מייק. נכון. שים פירמידה. אני לא יכול. אתה? תרים. בוא, כנס לפה. לפה. יש שם בנדג' או משהו? יש לי קמפייר. אסור לי למות עכשיו. טוב, בוא רגע נסם קמפייר. בוא לפה. 3 שניות. שים. הלכתי אחד פה למעלה. מה תנסים? יאללה, אני עזוב. אני צריך מיניז, חבר'ה, יש למישהו מיניז? יש פה קמפייר. אני עם לא. קמפייר. הוא one shot. מה? מה זה זר? נוק. אחד עליי. איה. אחד נוק ו... לא סיימתי. ויו סוקה מאמה, פיזדיאטה. תרים. אחד על הגג, ממש לגג. זה לא קשה סלדת בפעם מאוד, ראשונה, נו, פיזדיאט. אם אין חלוץ זה קשה. לא יודע, הטראפ הכי גאוני שלי. תנציח את זה. לא. קשה. בוא, כנס. הם כל פעם באים לפה והם מתים אחד. כנס. אני אומר, יש זום. וואי, יא מניאק. זהו, מת אסור לי סופית. למות, אחי. קח לילים. לא נראה לי יש פה, אבל בסדר. יואו, למה נחתנו בטילדד? אין פה לוטי גם ככה. יש אנשים למעלה, מלאנו. אנשים נחתו למעלה. בוא ככה דיגה, בוא ככה מתקיט, בוא. יש פה מישהו, כן. איה! נוק. הדיגה, קח את המתקיט פה, נו. תצא משם, הנה. אני בא. יש לי מיני אחד בשבילך. תביא. אם יש לך קמפייר, משהו? לא. מקום שלישי. טוב, בוא נתקדם לזון הבא, חבר'ה, 40 שניות. אבל. מספר 3 לידינו. איפה? מת. רגע, רואים את זה במפה? כן, אתה רואה? הוא בטילטיד, לא? יבואו אלינו ואנחנו לא. לא, אנחנו מספר 3, זה אני. אוקיי. יש אנשים פה למעלה? ראיתי מקודם. כבר שעה יורים פה. אחי, רד HP. נוק. אני חייב הילים. נו, אין לאף אחד פה כלום. נחתו פה. נלך לזון. 30 שילד. חומרים?
על מי אני יורה? אני מעדיף שכבר יהרגו אותי, אני גם ככה חוזר 30 HP. עדי גם. זון. אני לא יכול אחי, אני לא יכול. איך לזון. עזוב אותי. פעם ראשונה שאני... יש לך עוד, נו? יש לי עוד. אני לא יכול... אני עדיין, אני watתי פעם אחד רק. יש לך משהו, מייק? זהו, האחרון שלי עכשיו. לא, הילים. לא, אין לי. אני 100 HP. אם אני מת עכשיו, אני מאבד את הנקודות? כן. די. יש שם מישהו. תראה. 40 נקודות. עוד לא יעקבו אחרינו עכשיו או משהו. וואי, הם עשו את זה קשה, אחי. כן. אם אין חלוט, קשה מאוד. מה, יש פה קמפ פייר למטה? תבדקו? כן, יש פה. הדליק אותה. אין פה. הנה פה. זון אבל. זון. לא. בנדג'ים, יש לי 5. אני אשים. אני אכנס לזון אבל. תופעות לא יעקבו אחרינו, לא עכשיו באחד או או, ראיתי לך מפה אחי. ראיתי את זה. תסיים אותו. שם מילימטר? תסיימו אותו. יש לך אמרתי לי 1000 פעם וזה לא הוריד לו. פה אנשים בדסטי? תסיימו. חבר'ה, תראו, פשוט לראות שם, לראות. בוא, עזבו אותם, יש פה הרבה נקודות, לא יודע מה זה, אבל יש פה נקודות. בדסטי, כנס לדסטי. מה זה? לא יודע, לא יודע את האדום הזה? זה נעלם. קיבלתי את הקיל, קיבלתי. זה נעלם, אוקיי. זה סקואד. אחד נוק. הורדתי אחד לנוק על העץ. מייק, בוא לפה, אתה לבד. מייק, עזוב אותו. 48 טוב, הוא נקודות ימות נראה לי. השגתי. כן, אמרתי לך. עוד אחד פגוע 66. פגעתי בעוד 63. עוד אחד נוק. וואן שוט, זה שעל המכונה וואן שוט. אני מת. נו, הפסדתי לנו איזה 100 נקודות עכשיו. אנשים עליי! תפוצץ אנשים עליי! איפה? נו, גייז, איפה אתם? 3 אנשים עליי! למה כל אחד במקום? היו עלינו סקואד. אמרתי לך, אחי. אני הלכתי 2! אתה הולך לכיוון סקואד. הלכתי 2 אבל הבאתי זה, נקודות. טוב, אני עוד פעם נחתתי, כל טוב. בואו נהיה ביחד, כפרה עליכם. הנה הם למעלה בדסטי, אני נוחת עליהם למעלה. אין לי מטריאלס. אנחנו עושים עכשיו. אני מת. אנחנו מתים. נו בטח אחי שתפגע, למה? מה קרה? צריך לנחות במקום, לעשות לוט ואז להילחם. רגע. אפשר להילחם ככה. 2, איך? מה? מי? מה? לוז? איך הם פה 2? פאק אחי, נשארו 15 אנשים אחרונים. אין, היינו צריכים. בוא ננחת במקום שאין אנשים, שלא נוחתים בו. תראה, 3 המטוסקים. קודם צריך לעשות לוט. כן, אבל אנחנו לא יכולים לנצח בסוף אם אין לנו קילים, נכון? או שבעצם... כן, אבל אסור להתמקד רק בקילים. כי כל פעם שאנחנו מתים, כאילו מאבדים זה, ריספאון, אנחנו מאבדים כל הנקודה יכולים לעשות לוט ואז להרוג את המקום ראשון. טוב, אז יאללה. אח שלי יקר שלא מודד. מה נשמע אחי? הצבעתי ביבי, קיבלתי זיבי.
נו, למה לא שם לי את ג'ון וויק? לא סובל את הסקין המכוער הזה. ג'ון וויקית אחי, מה יש לו? מכוער רצח. שייכת לסנובי. רוצים? איפה מייק? מה הלך? שייכת לאפי? לא בא לפה. פה? אתה רואה יפה, כן. אבל זה לא לוט לסקוואד. יאללה נלך לפרדייס, בוא. זה פה. טוב יאללה. נלך פרדייס. למה הוא אין צופה? מה לעשות. כתוב שהוא צופה בי. אופס, לא שמתי לב, לא הייתי פה, איפה נחתתם? פרדייס. פרדייס, יאללה. כמה זמן היה הלייב הכי ארוך שלך? 12-13 שעות, אחי. מייק, איזה גיים מוד קטלני, זה ממש כיף. זה כיף, זה סבבה. יש פה מיניז, שנייה, אני אקח אותה. לא מי יודע מה. אם שינו משהו בנחיתה פה, שאתה יכול לנחות ממש למטה ולפתוח את המצנח. כן, זה יאללה. המון הזה. אנחנו לבד, צריך הרבה הילים. יש לנו כן. הרבה הילים. הבית של ג'ון וויק יפה? כן, הייתי בו מקודם אחי, שתינו קפה וזה. קיצר, אנחנו צריכים פול בניות חבר'ה. אני עכשיו הבנתי את השיטה של המשחק הזה. הפאמפ החדש יכול להיות גם קשור לסרט? כן. פאמפ שוטגן הזה? אז אין מצב שישירו אותו. אני לא ראיתי את הסרט. יש השער חדש אחי. הוא יוצא נראה לי רק שבוע הבא בישראל. או משהו כזה. לא אחי, מה? אתמול זה נכנס, לא? מה? לא יודע. יאללה, ראיתי פרסומת. מה עדיף, טקטיקל או פאמפ חד? אפיק. אני מעדיף טקטיקה. לא אוהב את הפאמפ. אני אקח את הפאמפ. אפיק. יש לו סלרפ חבר'ה. הלכתי פה מיני אחד. יש עליי אחד. יש עליי סלאפ, תביא אני אחזיק. יש לי שתי סרטים לאילי. יאללה. יש פה את הסטינקים בו, אתם לא רוצים לקחת? אבל אחי, יש יש לי מקום להכל. יש לי מקום לכמה דברים. פה עוד סטינקים. אדיגה, איפה הסלרפ אחי? סימנתי שמה. קומה ראשונה באיזה חלום. כן. בדיוק איפה שאתה. כמו ראשונה. עוד סלאפ. והפאמפ? איפה פה מכונה? פעם קומה שנייה איפה שאת שסט. פה? בעניין השני, לא אצלך. כן, כן, איפה שאתה. מישהו למטה. יש... על מישהו יש ביג שילד? תפאק כן, אחי. יש. איפה הפאמפ? יש לך מיניז? קומה שנייה. קח, יש קח עליי לי. 3 מיניס, כן. לא, לא, כאילו, אתה יכול להחזיק מיניז? אני פול, קח אם אתה רוצה ביג. כן, אני יכול אחי. הנה הפאמפ. יאללה מאמין בך, היום תעלה ל-350 נקודות. לא, אני צריך מאוד החדש עכשיו אחי. אני יודע אני עם סלוט פנוי. אני אקח את הסלאפ. תביא לי את הסלאפ. לא, זה מיני אחד אחי, חבל. עדיף סטארט. יש לי פשוט... טוב, אני עם סטינקי, גרנייד ו6 מיניס. אתה יכול להחזיק את זה? כן. אם תמצא עוד מיניז, תגיד לי. יש פה עוד 3 מיניס. יש פה סלארט.
קח אותה. אני אקח. טבע למעלה. עוד ביג, אני פול ביג. 3 ביגים. אני צריך... יכול להיות שגם הנשק החדש מהסרט שלו? כן. כן, כן, זה... משהו מחזיק שם. לא יודע. אמן לי, אבל שהוא יצא. יש עליי פה 3 מיז, אני זורק אותם. 3 מיניז? כן, אני פול, לא יודע. טוב, יאללה בואו לזון. נעשה קילים כבר. באמזון. אפשר ללכת לסקוואד מספר 2. נחתו בלונדי. יש ריפט? כן, יש המון. בוא ניקח ריפט, ננחת על מספר... לא, 2 לא. 3 רחוקים, ולא כן. נראה לי יש להם לוט כל כך. בוא נלך למיד. טוב, נסתכל על קילים. תסמנו איפה אתם רוצים ללכת. לא יודע, הולך כיוון דסטי כזה. יש פה אנשים. יאללה, ננחת עליהם? כן, יאללה. איפה ראיתי אותו? בגלל מייקה, אנחנו לא איתנו. מת, טוב. אינסטה. אם אתם רואים נקודה אדומה במפה, זה... כן, כן. המון נקודות, אחי. אם הורגים אותם. זה מישהו, לא? זה 40 נקודות לבן אדם. לא, זה נראה לי סתם בוט שהם משחק מוסיף. יש פה מטבע? כן. מייק, אז לא אולי מטבעות, אחי, זה 8. תגריל לי את הסקין הזה? אני הולך לשם, 2000 אני הולך V-Bucks? זה 8, אחי, אבל. אפשר ללכת בטוח? על זה. כן, כן. בוא נלך עם זה. לא יודע, נלך לשם. איפה אתם הולכים? המטבע. סימנו במפה. טוב, מספר 3 בדיוק יצא מהזון עכשיו. כן, כן, נלחם איתו גם על הדרך. שומע? לוקח איזה 4 שניות לקחת את המטבע. עם סקואט שלם. זה 48. זה יש מישהו עליך? נוק. יש אנשים פה, תסיים. יש פה אנשים למטה בקמפייר. כן, קח את המטבע. נוק. אחד נוק, פגוע 60. יאללה, לכו. אחד בורח. אחד נוק. עליך. מת. טוב, אתה. טוב, אנחנו המשך. מספר 1. טוב, יש הם פה. ביג שילד, אני צריך ביג הם שילד. פה, יש פה אנשים, זרו. היי! מת. היי, הצילו, אני מקום ראשון. נראה לי, יש עליי דבר סתם אחר. טוב, אתה. זון? טוב, יאללה, אנחנו מקום ראשון. למה הם פורצים ככה, אבל לבד? היי, עוד אחד פורץ. הלקת? הורדתי מישהו. לא יודע אם זה זה. איפה כן, הוא? זהו, כולם מתים נראה לי. אתה מקום יש לי ראשון, נכון? מקום. כן. פה מקום שלישי, אחי, לא יודע מה זה. מקום שני. בוא. בוא מישהו. שיהיה לכם הרבה בניות, חבר'ה, לחצוב. אוקיי, יש בניות. מקום שני על הליגה. אנחנו מקום ראשון, מקום שני גם? אנחנו מקום ראשון והנה מקום שני. זהו, הוא מת. הרבה אנשים עכשיו יבואו אלינו, חבר'ה. כן. יש עליי 128 נקודות. אם אתם מוצאים מטריאלס, הליגה, כמה בניות אתה? אני 300. טוב, לא משנה.
יש לי לאנץ' וקמפייר. בוא נזהר מהאנשים עכשיו. כן, תהיו ביחד, כן? במקום שני אבל קצת קרוב אליהם. שם ביג? לא, איפה? תראה מקום שני איפה, אחי. לא אחי, מה אתה עושה? לא, זה לא כזה רחוק. מקום שני בדסטי ומקום שלישי רגע, חוץ זה לא למחוץ נכון. למזון. רואים אותי במפה. הנה הוא נחת למטה, נכנס לבית. איזה אחי, אני שם מילים. הוא נכנס בפנים, הוא נכנס בפנים. כן, ראיתי. שלושתנו ביחד. תעלה למעלה קצת. אני בא מלמעלה. כאן צוגה. יש פה עוד מלא לוט. אחוריך! מת. יש פה ביג שילדים, אתה יכול לקחת. איפה? לקחתי. טוב, מקום עקף אותנו בקצת מקום שני. אני הולך למטבע. היי, אנשים? זה יכול להביא לנו הרבה. אנשים? לא, אנשים למעלה? בהם. נסה להתעלם. רוצים? אז בוא נלך למטבע? מה אתה אומר? בוא נלך למטבע, כן. כן, כן, יאללה, בואו. מקום בוא, ראשון בוא. הוא עוקף אותנו? לא, אנחנו מקום מקום שם. אנחנו מקום שני. מה פתאום? שם. לא, אנחנו מקום ראשון. לפני רגע היינו מקום שני. תנסה לא למות, אתה פבלו. שמישהו אחר, תן למייק לקחת את הנקודות. אתה עם 40, אני עם 120, מייק עם 16. כן, כן. ניקח את המטבע הזה. שלא נפסיד יותר מדי כשנעבוד. מישהו נוחת על המטבע נראה לי. איפה? כן, כן, אחד, קח תראו ככה, בו, תיקח. רגע. מת. נוחתים עוד. אנשים נוחתים עליי. תן לי לקחת את זה. יופי. תבנה וקח את זה. מה תביא כן? אני אקח, תביא. קח את זה. תבנה פה, כי לוקח קצת זמן. לא רוצה? הנה, אנשים נוחתים עלינו. מקום 3 על הזה, ומקום שני חוזר מהזון, הם נראה לי לאור. בוא נבנה פה. כן, כן, נבנה פה. אני הולך אבל זה מחוץ לזמן. רגע, אני עולה עליו. נלחמים פה. מקום שלישי גם פה. הופה. הנה, פגוע פעמיים 42. פגוע 20. גם פגוע. מקום שני בא. פגוע, 30. אין מקום שני פה. איך זה לא פגע בו? הוא לבד, בואו אליי. בואו אליי למייק? לבד. כן, כן. בוא למקום שני. one shot. שלא יורידו אותנו. שלא יורידו אותו, מישהו יורה בו מהצד. אנשים עליי? היי, אונס חברתי, הלו. מת. עליי, לחוב. אני בא, אני עליך. מת, מקשיבני. אומייגאד, מה תגיד באוויר? אחד פגוע. אומייגאד, אדיגה. אני קצת 200 נקודות. אחד מת. אחד מת. יורים בי עוד. זון, אתם חייבים להציל אותי. לא משנה, אני חייב לברוח. אדיגה, אם יש לך לאנץ'. ברח, אחי. אני נכנס שוב, הכל בסדר. כל טוב. זה פעם ראשונה שאני מת. אני עפתי פה, אני עם 400 נקודות. אני נכנס שוב, כל טוב. אני מת. אני כל כך מת. אדיגה. מת. הם כמה? מת. סבבה. נתתי לכם, לא יודע, אני יותר מדי נקודות. מה עם המטבע שלי? לא יודע, אני יותר מדי נקודות, אני לא לוקח סיכון על אף אחד. יש לכם הרגתי מישהו? אני חייב צריך עזרה פה חבר'ה? פורצים אותי. למה אני לא יכול לרוץ? מת? אדיגי אם אתה יכול לבוא. אני צריך עזרה. הוא למעלה, הוא לא. אחד בנוק, הוא למעלה, השלישי, זה למעלה. מת. עוד אחד. למה הם פורצים ככה אבל? מת, נוק.
יש פה אחד עליי. מה? לא, one shot. תוריד טוב. תרים אותי מהר. תרים אותי מהר. פה. בול פה, תרים אותי מהר. יצא מילי בינתיים מייק, תרים אותו. מורידים אותי, אנחנו יורדים למקום אחרון. זון, יש לנשפד למעלה. לא משנה, רוצו. יש לך אילים ביקשיל בשבילי משהו? קח סלר. זרקתי פה עליי. סבבה. יש פה לנשפד. הנה האחרונים, אני רואה אותם נלחמים שם. שעה, אל תפרץ מייק, תן לשים מילים קצת. לא, אני לא פורץ אחי, אני שם לנשפד הולך לזון. יש לך עוד ביקשיל? לא, אין לי אילים בכלל. הם נלחמים פה, סקואדים אחרונים, חבר'ה. מייק חכה, אנחנו עושים איל. כן. אין בעיה, הכל טוב. אנחנו עדיין במקום ראשון הכי בפער. כן, יש לנו 100 נקודות יותר. אז בגלל זה אנחנו צריכים להרוג. צריך להגיע ל-500. צריך להוריד את מקום 2 או 3 ואנחנו מגיעים. כן, יאללה. מה? הוא בלתי נראה! מה? לוקח פה אנגרם? כאילו, הוא בולט פרוף אחי. אחד נוק. אחד פה עליי. נוק. תסיימו. אני חייב חומרים. את החומרים שלי. תנסה לסיים אותו, כן מייק. זה נראה לי יש לי מלא גולד, זה מספר 2. הוא כזה שקוף אחי. איפה הוא? פה. צריך להוריד אותו, אנחנו מנצחים. לא מאמין, הוא החיה אותו. יש פה מישהו לא. לא, אני נוק. ג'י! מה? ניצחנו? אני חושב שכן. כן, לא נראה לי. ביסינג יו? מה? לא אחי, לא למה ניצחנו. איך? הם למה הרגו לא אותי. ניצחנו? הוא הרג אותו אחי, הוא קיבל 200 ומשהו נקודות והוא ניצח. אבל זה לא קשור. כן אחי, הוא פשוט הרג את פבלו. ופבלו יש לו 1,000,000 נקודות אחי. פאק. נו, אבל יש עוד אנשים במשחק. לא, הם צריכים להגיע ל-500 נקודות. ואז מנצחים. לא ניצחנו חבר'ה, לא ניצחנו. הייתי בטוח שהורדתי אותו. מי שמת אותך? אתה או? הייתם צריכים לבוא, אני הוא. אמרתי לכם לבוא איתי למקום 2, לא באתם איתי. אני הייתי איתך אחי, אני נוקקתי אותו. אני בהלם. הוא החיה אותו. קיוביקס, הם הרגו אותי וקיבלו איזה 300 נקודות. לא יודע כמה. למה אבל נכנסתם לפייט שם? אתה היית צריך להיות אחרון. כן. אין, אני השארתי אותו מון HP ואז כל הספוט שלו בא לפני טוב שהספקתי. חבר'ה, אני כבר אין לי כוח, אני הולך. אני התעייפתי, זהו. טוב, יאללה ביי. שלום סמק. יאללה לייב טוב. מחר אתה עושה גם לייב? כן, נראה. יאללה חברים, שיהיה לכם המשך יום טוב, אני גמור, אני 7 שעות בלייב. ספיק. להתראות לכולם חברים, תודה שהייתם פה בלייב, אוהב אתכם, ביי ביי. יאללה ביי. ביי.